ניתוח דוחות כספיים והערכת שווי חברות. בעצם הקורס במתכונת הזאת מועבר בפעם הראשונה. עד היום היו שני קורסים נפרדים. היה קורס בניתוח דוחות כספיים, שני ש"ס, וקורס אחר שגם אני הייתי מעבירה אותו, הערכת שווי חברות, שני ש"ס נפרדים. החליטו לאחד את שני הקורסים לקורס אחד, מאוד חכם בעיניי, מאוד במקום. כמו שאני תמיד ראיתי את זה, עדיף שמרצה אחד יעביר את כל המטריה, ילמד את הנושא של ניתוח דוחות, ידע בדיוק מה אתם יודעים ולא יודעים בכל מה שקשור לניתוח דוחות, וימשיך איתכם הלאה לנושא של הערכות שווי. זה שני נושאים שקשורים אחד לשני, גם אי אפשר לעשות הערכת שווי לפני שעושים ניתוח דוחות של החברה, אוקיי? ואז תמיד היו תלונות שרגע, את מלמדת אותנו בעצם הערכות שווי, וזה מתבסס על הניתוח דוחות, אז למה שוב הניתוח דוחות חוזר על עצמו? עדיף קורס אחד שמשלב את שני הדברים, מרצה אחד מעביר את כל החומר, יודע מה אתם יודעים ולא יודעים, וככה כולנו מיושרים. ומהסמסטר הזה, אני, השם שלי זה גל אינגבר, את המייל שלי יש לכם פה, יש אותו גם בסילבוס. אתם כמובן יכולים להשתמש במייל הזה לכל שאלה, בעיה, תלונה או בקשה שיש לכם, רק בענייני הקורס כמובן. שעת הקבלה שלי בימי שישי בין 11 ל-12 וחצי בחדר שלי בבניין מנהל עסקים, חדר 110. מאוד מבקשת תמיד לתאם איתי מראש את שעת הקבלה, להודיע שאתם מגיעים, כי שוב, אני לא סתם קבעתי את זה ביום שישי בין 11 ל-12 וחצי, יש לי שיעור לפני, יש לי שיעור אחרי. כשסטודנט מודיע שהוא מגיע, אז אני אחרי השיעור עוזב את הכל ובאה לחדר ולא מתעכבת עם השאלות של הסטודנט. פשוט תודיעו שאתם מגיעים כדי שאני אדע שמחכים לי, ואז אני מסיימת שיעור ב-11, מתייצבת בחדר שלי, מגיעה לשעת קבלה. בסדר? אחרת אתם יודעים איך זה, בשעה 11 מסתיים שיעור, קופצים עליי 4 סטודנטים, מתחילים לדבר איתי, ואז אני מתעכבת. כדי שנמנע את זה, תודיעו מראש שאתם מגיעים, ואז אנחנו מסונכנים. אגב, אם אתם לא פה ביום שישי, לא יוצא לכם, לא כן יוצא, לא נוח, כן נוח, אני נמצאת פה כמעט כל יום, אז גם שלחו מייל, נתאם מועד חלופי אפשרי. אני פה כמעט כל יום, בסדר? המתרגל שלכם זה אבישי צרפתי. אבישי הוא כמובן גם רואה חשבון, יש לו גם MBA, את המייל שלו, את הטלפון, הכל יש פה. שעות הקבלה שלו יהיו בימי 5-8:30 בהאב למידה בבניין מנהל עסקים, אבל מחויב תיאום מראש של 48 שעות במייל או בטלפון. שלחו לו מייל, עוד קשרו, תודיעו, אני רוצה להגיע לפחות 48 שעות מראש. זה הסידור בין כל הנושא של ההאב ושעות הקבלה שם. בסדר? אוקיי, עכשיו בואו קצת נכניס אתכם טיפה לעניינים בהדרגה, אחרי זה נגיע למה אתם צריכים לעשות פה בקורס וכן הלאה. תראו, כשאנחנו מדברים על מנהל בחברה, זה לא משנה אם זה מנהל בכיר או מנהל זוטר, כל מקבל החלטות בעצם בחברה, כדי לקבל החלטה פיננסית, כלכלית, ניהולית, כל סוג של החלטה, הוא צריך המון מידע, אוקיי? עכשיו המידע הזה מתחלק באופן גס לשניים. יש מידע בתוך החברה. דברים שהוא צריך לדעת על החברה, על התוצאות שלה, על ההישגים שלה, זה מה שכתוב כאן דרך אגב בסעיף ד'. דבר ראשון שצריך המנהל כשהוא מקבל החלטות, זה מידע פנימי על החברה שהוא מנהל, ושוב, זה מידע על המחירות של החברה, על הרווחים, על ההוצאות השונות, על ההשקעות, על גיוסי ההון, על התזרימי מזומנים וכן הלאה, זה מה שרשום בסעיף ד', נתונים על החברה, אוקיי? אתה לא יכול לקבל החלטות אם אתה לא יודע מה מצב החברה ואיפה היא נמצאת, אוקיי? מבחינת התוצאות וההישגים שלה. דבר נוסף שהוא צריך זה מידע מבחוץ. אוקיי, עכשיו המידע מבחוץ הוא הכרחי מסיבה מאוד פשוטה. החברה זה לא בועה. אני לא עובד אני לעצמי ועושה רק מה שאני עושה ואין לי קשר לעולם החיצון. העולם החיצון והחברה כל הזמן בתקשורת. העולם החיצון משפיע על החברה, החברה משפיעה בחזרה על העולם החיצון. יש כל הזמן קשרי גומלין עם כל מה שקורה בחוץ. עכשיו, איזה נתונים אנחנו צריכים מבחוץ? אז קודם כל נתונים מקרו-כלכליים. כשמנהל בא לקבל החלטה, הוא צריך לדעת הכל. מה הריבית היום, אם היא נמוכה או גבוהה, ומה צפוי לקרות לה בעתיד? מה השערי מתח, שער דולר, יורו, שקל, מי מתחזק, מי נחלש וכן הלאה? מה מצב האינפלציה, מה מצב התעסוקה, מה מצב מחירי חומרי הגלם שאיתם אנחנו עובדים, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, המון המון נתונים מקרו-כלכליים. תחשבו שאני מדברת על חברה שנניח ממומנת בהרבה הון זר, לוקחת הרבה הלוואות. מנהל בחברה כזאת כדי לקבל החלטות, הוא חייב לדעת מה מצב הריבית. הוא חייב לדעת שהיום הריבית היא קרובה לאפס. הוא חייב לדעת מה כל המומחים אומרים שצפוי לקרות לריבית. היא הרי תעלה מתישהו. אז השאלה מתי היא תעלה, לכמה היא תגיע, איפה היא תתייצב, וכן הלאה. זה דברים שהוא חייב לדעת כדי לקבל החלטות. אותו דבר אם זה חברה שחשופה לשערי חליפין, דולר, שקל, יורו. אם החברה
שוב, יש לה חשיפה ליבוא ייצוא, היא חשופה לשער המטבעות, הוא חייב לדעת כמה הדולר שווה היום, כמה היורו שווה היום, מה צפוי לקרות לדולר, ליורו, לשקל, מי מתחזק, מי נחלש, הכל הוא חייב לדעת, אי אפשר לקבל החלטות אטום לעולם החיצון. העולם החיצון והחברה הם אחד בעצם, אוקיי? דבר נוסף, נתונים על הסביבה העסקית, למשל כתוב לכם רגולציה. אם אני מנהל בחברה שיש מה שנקרא רגולציה בענף שבו אנחנו נמצאים, קחו את ענף הסלולר, תראו מה קרה שם רק בגלל רגולציה. אגב, בסלקום, פרטנר ופלאפון, בשלושת החברות הגדולות עצמן בתוכן לא קרה כלום. אוקיי? למה הם חטפו את מה שהם חטפו לפני 3-4 שנים? הם חטפו רק בגלל רגולציה. כך הוא נגיע, הכניס תחרות, שינה את כל חוקי המשחק, הכניס את הרגולציה, והוא שינה את כל חוקי המשחק, וכתוצאה מזה גם סלקום, גם פלאפון, גם פרטנר, כל השלוש חטפו. חטפו עם ירידות שערים של 65-70% בלי שבתוך החברה קרה כלום. החברה עצמה לא קרה לה כלום, הכל היה בסדר, הכל התנהל כרגיל. מה קרה? רגולציה. עכשיו, אם אני מנהל בחברה שיש רגולציה בענף שבו אנחנו מתעסקים, אני חייב לדעת מה הרגולטור רוצה. מה הוא רוצה, מה הוא מתכנן, הוא הולך להדק, הוא הולך לשחרר, מה קורה. אותו דבר מבחינת מיסוי, אותו דבר אם יש יבוא מתחרה, אין יבוא מתחרה, מה צפוי לקרות. אני הכל חייב לדעת. תחשבו, מנהל של חברה זה לא רק אני עם החברה שלי, מה אנחנו עושים, בוא נחליט. אוקיי? חשוב מה קורה בחברה שלך, זה מה שכתוב בסעיף ד', מאוד מאוד חשוב. מה קורה למחירות שלנו, מה קורה לרווחים, עולה, יורד, יציב, הוצאות, השקעות, הכל נורא חשוב בתוך החברה. אבל חשוב לא פחות, אולי אפילו יותר, מה שקורה בחוץ. אני הרי קשור למה שקורה בחוץ, וכל הבחוץ הזה משפיע עליי בכל דקה שאנחנו מדברים. אוקיי? וכמובן, כל מה שקורה בענף ובשווקים, יש מתחרים חדשים, אין מתחרים חדשים, על מה אנחנו מתחרים, המתחרים שלנו. מתחרים על מוצר, על איכות, על שירות, על מחיר. מי מוביל את התחרות? זה אני, נניח, סתם, אני נותן לצורך דוגמה, זה אני, נניח, חברת אוסם או חברת שופרסל, שאני המובילה, אני הגדולה, אני מכתיבה, והקטנים מנסים, מה שנקרא, to catch up. או שאני חברה יותר קטנה, יש מישהו אחר שמוביל את התחרות הזאת, ואני זאת שצריכה לרדוף ולנסות להתעדכן ולהעתיק ולעשות מה שהוא עושה. הדברים האלה זה הכל דברים שהמנהל חייב להיות כל הזמן עם יד על הדופק, לדעת מה קורה בענף, בשווקים, בתחרות, ברגולציה, הכל. אתה לא יכול לקבל החלטות בלי להיות מקושר עם כל מה שקורה בחוץ, וכמובן לא פחות חשוב מה שקורה אצלך בבית. מה קורה למחירות בשנים האחרונות, מה קורה לרווחים, רווח גולמי, רווח תפעולי, רווח נקי, יש כל מיני סוגי רווחים. צריך לדעת כל דבר מה משפיע עליו ומה קורה לו, סוגי הוצאות כאלה, סוגי הוצאות כאלה, איפה אנחנו מבזבזים, אם יש בזבוזים, וכן הלאה וכן, תזרימי מזומנים כמובן, שאחד הדברים הכי חשובים, נדבר על זה. מנהל, כשהוא מקבל החלטה, הוא צריך להיות מאופס על הכל. בגלל זה לא כל אחד נהיה מנהל. אתה בשביל מנהל צריך את כל הזמן שבעולם להשקיע בדברים האלה, כל החלטה שאתה מקבל מושפעת מהכל. אוקיי? עכשיו, כמו שאמרתי לכם, הארבעה דברים שרשומים כאן מתחלקים למידע כמותי ולמידע איכותי. אוקיי? המידע הכמותי, זה מה שהיה בסעיף ד', זה מה שנותנים לי הדוחות החשבונאים, הדוחות הכספיים, הרווח והפסד, המאזן, התזרימי מזומנים, התוצאות של החברה. זה המידע הכמותי. וזה נורא פשוט, יש דוחות, תשתמש בדוחות, יהיה לך את כל המידע הכמותי. דרך אגב, הדוחות הכספיים שהחברה מוציאה, זה מקור המידע האובייקטיבי היחיד שיש לי עליה. אם היא פרטית ולא נסחרת בבורסה ואני לא יכולה לראות דוחות, לא יודעת עליה כלום. קחו את תנובה, תנובה זה דוגמה מצוינת. חברת המזון הכי גדולה בארץ. הכי גדולה. אנחנו יודעים עליה משהו? מעט מאוד. למה? כזאת גדולה, איך לא יודעים עליה כלום? חברה פרטית. אין דוחות. Okay? ברגע שאין דוחות חשבונאים, דוחות כספיים שמתפרסמים, דרך אגב, תמיד יש דוחות. אבל אם החברה פרטית, הם לא מתפרסמים. רק החברה רואה אותם ומס הכנסה, כי הוא זה שדורש לראות את הדוחות, ובשבילו זה יוצא. Okay? אבל אם החברה היא פרטית, כמו תנובה, נשמע משהו אבסורדי בזה, חברת המזון הכי גדולה בארץ. אנחנו יודעים שהיא רוכבת לנו על הגב הרבה שנים, יודעים, יודעים. את זה אנחנו יודעים כי מדי פעם מכריחים אותם לפרסם תוצאות, אוקיי? אבל זאת לא חברה ציבורית, היא פרטית, היא לא מפרסמת דוחות, ובגלל שהיא לא מפרסמת דוחות, אנחנו לא ממש יודעים מה קורה שם, ואין לנו מושג מה לגבי תוצאות, עולה, יורד. לא יודעים, אוקיי? תבינו שברגע שיש לך דוחות חשבונאים, זה מקור המידע האובייקטיבי היחיד על החברה. בלי זה אין לי מידע. תהיה גדולה ככל שתהיה, אם זאת חברה פרטית ואני לא יכולה לראות דוחות, אנשים אומרים לפעמים, אני יכול לנתח את חברת תנובה, את מסכימה? אם תביא לי דוחות ואני אוכל לראות אותם, אני מסכימה. אתה לא יכול להביא לי דוחות, אז אני לא מסכימה. כי אתה יכול להמציא המצאות ואני לא אראה דוחות, אני לא יודעת מה אתה ממציא שם. בלי לראות דוחות, אני לא יודעת כלום. אוקיי? זה מידע, כל המידע הכמותי על החברה נמצא פה, בלי זה אין לי. אוקיי? וכל המידע האיכותי, המידע האיכותי זה, אמרתי לכם, זה הסביבה, זה השווקים, זה הכלכלה, זה הריביות, זה, אתם יודעים, את המידע הזה יש לו
א', יש היום אינטרנט. אתם נמצאים היום בעידן שהוא יחסית מאוד מאוד פשוט. אני, כשלמדתי לפני 20 שנה ולימדו אותי את הדברים האלה, למצוא מידע על חברה, על השווקים, על המתחרים, על הלקוחות, על הספקים, מה הייתי צריכה לעשות, אתם יודעים? הייתי צריכה ללכת לספריות, לחפש, הייתי יושבת בבורסה, בספרייה של הבורסה, הייתי יושבת בארכיונים של העיתונים, הייתי הולכת פיזית מספרייה לספרייה, מארכיון לארכיון, חפשת מידע. היום בכיף, אתם יושבים בבית, מקלידים בגוגל, חפשים. יש לכם תלונות גם על זה, אני כבר אומרת לכם את זה מראש, אתם תתקלו בזה, כי גם היום כשאתה מחפש מידע באינטרנט, יש לנו איזשהו מין נטייה לרצות שהכל יהיה מיידי. אני מקליד את שם החברה, מקבל תוצאות, ולא קיבלתי מה שרציתי, מחפש עוד חצי שעה, וזהו, ישר מייל למרצה, לא מוצא מידע על החברה. אני מקבלת המון כאלה מיילים. אין מידע על לינקדין, לא מוצא מידע על גוגל, אין מידע על פייסבוק. לא מוצא, פשוט לא מוצא. עידן האינטרנט מקל מאוד את נושא החיפוש, כי אתה לא צריך לרוץ פיזית מארכיון לארכיון או מספרייה לספרייה, אבל האינטרנט הוא מפוצץ במידע, אבל צריך לדעת לחפש אותו. אוקיי? להקליד את שם החברה ולצפות שהכל יגיע אליי, זה לא קורה. אוקיי? צריך לדעת לחפש באינטרנט את המידע שאתה רוצה על החברה. יש המון אפשרויות, יש המון אתרים כלכליים, ביספורטל וכלכליסט ודמרקר וגלוב, זה יאו פייננס, יש בלי סוף מידע. רק צריך לדעת לחפש אותו. אוקיי? ואנחנו נדבר על זה כמובן בהמשך הקורס. אבל חוץ מכל האינטרנט וכל השפע הזה, יש את מה שהחברה מוציאה. החברה מוציאה, שוב, את המידע הכמותי של הרווח והפסד והמאזן ותזרימי המזומנים, זה היא מוציאה וזה המידע הכמותי. אבל בקטע של המידע האיכותי, של כל המסביב, מה קורה מבחינת כלכלה, שווקים, ענף, מתחרים, החברה מוציאה לשלושת הדוחות האלה, אוקיי? היא מוציאה מה שנקרא דוחות נלווים, אוקיי? יש שלושה דוחות נלווים כאלה. אחד נקרא דוח דירקטוריון, החברה מוציאה אותו. השני, דוח תיאור עסקי התאגיד, שוב, זה החברה מוציאה. והשלישי, דוח פרטים נוספים על התאגיד. זאת אומרת, החברה מוציאה גם את המידע הכמותי בדוחות רווח והפסד, מאזנים, תזרימי מזומנים, והיא מוציאה דוחות נלווים, דוח דירקטוריון, פרטים נוספים על התאגיד ודוח תיאור עסקי התאגיד, שזה נקרא דוחות נלווים לדוחות הכספיים. בשלושת הדוחות האלה יש המון מידע. המון מידע על הסביבה, המידע האיכותי הזה שאנחנו מחפשים על המתחרים ועל הלקוחות ועל הספקים ועל הסיכונים ועל המון המון דברים על המסביב בשלושה דוחות שהחברה מוציאה. זה לא דוחות כספיים, אלה הדוחות הכספיים, אוקיי? הדוחות האלה הם דוחות נלווים, החברה מוציאה אותם, חובה לקרוא אותם. אם אתה רוצה לנתח חברה, אתה חייב לקרוא את שלושת הדוחות האלה, כי בדוחות האלה יש המון המון מידע על כל המסביב, אני עוד מעט אפרט לכם בדיוק מה. כן. מה זה? כן, כשהיא פרטית אני לא אדבר איתכם כי אנחנו לא יכולים לראות דוחות, בסדר? דרך אגב, את הדברים האלה, דוחות כספיים, בואו נישר רגע קו כי השאלה במקומה. הדוחות הכספיים, הרווח והפסד, המאזן, התזרימי מזומנים, כל חברה, ולא משנה מי, גם החנות מכולת בשכונה, אוקיי? כל חברה חייבת להוציא דוחות כספיים, רווח והפסד, מאזן, תזרימי מזומנים, כל חברה חייבת, אוקיי? עכשיו השאלה אם היא ציבורית או פרטית, אוקיי? אם היא ציבורית, אז הדוחות האלה גם יתפרסמו לעיני כל העולם. אם היא פרטית אז לא. עכשיו תגידו, אם היא פרטית והדוחות אף אחד לא רואה אותם, אז למי מוציאים? קודם כל, למי מוציאים? למס הכנסה. הוא דורש, אוקיי? וגם לחברה עצמה, בדיוק. נורא חשוב, תכף נדבר על זה, גם למנהלים וחברי הדירקטוריון הם חייבים את הדוחות האלה, אוקיי? אבל כולם חייבים להוציא דוחות פעם אחת בשנה, נכונים ל-31 בדצמבר. כולם, וזה לא משנה מצידי, תהיה חנות מקולת בקצה הרחוב והכי צדדי ברחובות, אוקיי? כולם, דוחות כספיים, פעם אחת בסוף השנה נכונים ל-31 בדצמבר. שוב, אם זאת חברה ציבורית זה יתפרסם, אם זאת חברה פרטית זה לא יתפרסם, אבל כולם חייבים שיהיה להם דוחות כספיים, אוקיי? דרך אגב, אם החברה נסחרת בבורסה והיא ציבורית, אז היא חייבת גם כל רבעון להוציא, בסדר? מה שחברה פרטית לא. פרטית זה רק פעם אחת בסוף שנה, בסדר? לגבי הדוחות האלה, הנלווים, דוח הדירקטוריון, דוח תיאור עסקי התאגיד, פרטים נוספים על התאגיד, זה רק חברות ציבוריות. הפרטיות לא צריכות, אוקיי? גם אין מי שיקרא את זה. רק בחברות ציבוריות הם חייבים להוציא את הדוחות האלה. בסדר? עכשיו שוב, מה יש בדוחות האלה? אני תכף אפרט. מידע איכותי. מה זה? אלה דוחות נלווים לדוחות הכספיים, בסדר? ויש בהם המון המון מידע איכותי שאתם צריכים אותו לניתוח החברה. זה המון מידע. דרך אגב, אין אפשרות, אני עד כדי כך אקצין באמירות שלי, אין אפשרות לנתח חברה בלי לקרוא את הדוחות האלה. עכשיו זה תיק, למה זה תיק? כי כל שלושת הדוחות האלה ביחד זה עובר את המאה עמוד. כן, יש פה יותר מ-100 עמודים שצריך לשבת לקרוא. אבל אי אפשר לנתח חברה בלי לקרוא את המאה עמודים האלה, אי אפשר, אוקיי? זה, אם לא תקרא, רוב הסיכויים שהניתוח שלך לא שווה הרבה. זה חובה לקרוא אותם,
אוקיי? וחוץ מזה, שב על האינטרנט, חפש מידע, תוציא כל מה שאתה יכול. זה בנוסף. בסדר? אוקיי. עכשיו באמת השאלה, שאלתם אותי לפני רגע ודיברנו על זה, למי מוציאים את הדוחות האלה? את הדוח רווח הפסד, את המאזן, את התזרימי מזומנים, בשביל מה ולמי מוציאים אותם? אוקיי? אז קודם כל מה שכתוב למעלה נורא נורא חשוב. תמיד מישהו צועק לי לרואה חשבון. הרואה חשבון, תודה לאל, הוא זה שמכין אותם. זה נורא והיום להכין דוחות. לא יודעת אם יצא לכם, זה, אתם לא לומדים חשבונאות, נכון? כל הכבוד לכם. זה התפקיד של הרואה חשבון, אוקיי? מי שמכין את הדוחות פיזית, יושב עם הקבלות ורושם את זה פה ורושם את ההוא שם ומוציא את הדוחות, זה הרואה חשבון, החשבונאי, שזה מה שהם לומדים פה במכללה, אוקיי? סוג של טכנאי, אוקיי? שמרכז את כל הקבלות ומוציא דוחות, בסדר? הדוחות לא מיועדים בשבילו, הוא זה שמכין אותם עבור כל העולם. הדוחות מיועדים לכל העולם חוץ מהרואה חשבון. הוא מכין וכל העולם משתמש. בסדר? ההכנה של הדוחות, דרך אגב, זה משהו מאוד טכני, מאוד משעמם, וזה התפקיד של רואה חשבון, אוקיי? מה זה? כן, אוקיי? למי בכל זאת מיועדים הדוחות? עכשיו תראו, תמיד השתי שורות הראשונות מפתיעות קצת אנשים. אנשים אומרים לי, מה, מנהל לא יודע מה קורה, החברי דירקטוריון, הם לא יודעים מהחיים שלהם, לא נעים לי להגיד את זה, אבל אני אומרת בצורה הכי בוטה, לא יודעים מהחיים שלהם, ואני אסביר לכם למה, אוקיי? בואו נתחיל מהמנהלים ומקבלי החלטות בפירמה. מנהל היום בחברה כמו תעשייה אווירית, אוסם, שטראוס, קסטרו, מייקרוסופט, לא משנה, you name it, דלק, okay, כל חברה שתזרקו לי פה את השם שלה. מנהל בחברה כזאת, הוא מזמן כבר לא יכול לסמך תחושות הבטן שלו לדעת מה קורה בחברה. בואו ניקח רגע את אוסם, לצורך העניין. אוסם זה חברה שמייצרת, נו, חבר'ה, בסוף מפרים לי, היא מייצרת מעל 2,000 מוצרים. אוקיי? Okay? יש לה סדר גודל של 50 חברות בנות, יש לה פעילות בחול, יש לה סניפים ופעילויות all over, יש לה אלפי לקוחות, מאות ספקים. זאת חברה שמה, אתם רוצים להגיד לי שהמנהל על סמך תחושת הבטן שלו יכול לדעת מה קורה באוסם? הוא יודע כמה מלאי יש, הוא יודע איזה לקוחות חייבים כסף לחברה? עזבו את אוסם רגע, קחו את החנות מקולת בשכונה, בעל חנות המקולת יודע, אתם חושבים מה קורה במחסן, מה יש לו, מה אין לו, מה התווסף, מה חסר, הוא יודע. הוא יודע כמה חייבים לו לקוחות, הרי כל לקוח שנכנס למכולת, אני לא יודעת אם יוצא לכם מדי פעם להיכנס למכולת, מה הם עושים כשהם יוצאים? תרשום לי, תרשום. עכשיו מה קורה בסוף החודש, אתם יודעים? הוא רושם, הוא לוקח את כל הסכומים, סוכם, מוסיף את התאריך ואומר לך כמה אתה חייב לו. אוקיי, זה א' ב' ברישום, הוא מוסיף תמיד את התאריך בסוף גם לסכימה. הוא לא יודע מי חייב לו ומה חייב לו, הוא לא יודע מה קורה מול הספקים, הוא לא יודע מה קורה במחסן, הוא לא יודע כלום, גם ברמה של חנות מכולת קטנה בשכונה. אז תתארו לעצמכם מנהל באוסם, הוא מנהל בתעשייה אווירית, מה הוא יודע? יש לו מושג מה קורה בחברה? אין לו שמץ של מושג, אלא אם כן תיתנו לו מה? דוחות כספיים. תן לו ליד דוח רווח והפסד, תן לו ליד דוח תזרימי מזומנים, תן לו ליד מאזן, הוא ידע מה קורה. בלי זה, הוא לא יודע מה קורה. מה, עם 50 חברות בנות ופעילות בחול ומעל 2,000 מוצרים יש לאוסם ושלוחות וסניפים, מה הוא יודע מה קורה בחברה? הוא יכול לדעת בלי דוחות? אין לו שמץ של מושג, שלא תטעו. קודם כל ובראש ובראשונה, הדוחות האלה זה בשביל ההנהלה. בלי דוחות כספיים ההנהלה לא יודעת כלום. זה דבר ראשון, תדעו, אני לא סתם שמתי את המנהל בשורה הראשונה. ההנהלה זה קודם כל בשבילה. ודרך אגב, אתם יודעים כל כמה זמן המנהל מקבל דוחות לידיים? כל חודש. בסוף כל חודש הוא מקבל דוחות. אף אחד אחר, דרך אגב, לא מקבל דוחות כל חודש. רק ההנהלה וחברי הדירקטוריון מקבלים את הדוחות האלה אחת לחודש. עכשיו, למה כל כך הרבה? כי... לא, אני חייב דיווח שוטף על מה שקורה. מחודש לחודש. חייב. אוקיי? חייב. כל חודש יש דוחות להנהלה ולחברי הדירקטוריון. אוקיי? אתם יודעים מה קורה בישיבות של חברי הדירקטוריון? לא יודעים, אז אני אגיד לכם. קודם כל, בדיוק, קודם כל אוכל ושתייה, לזה באים. קודם כל יש אוכל טוב, שתייה, מינגלינג, אתה מדבר, אתה מקשקש, זה חלק מהעניין, אוקיי? ואחרי כל זה, מתיישבים, אוקיי? ומישהו עושה מצגת. ומה שקורה בדרך כלל המישהו הזה, חבר'ה, המישהו הזה בדרך כלל מספר סיפורים ואומר כמה הכל נפלא ונהדר וכמה המצב שלנו מדהים וכמה כל המתחרים הולכים לפח. זה מה שקורה בישיבות של חברי הדירקטוריון. אין לאף אחד מחברי הדירקטוריון מושג קלוש מה קורה לחברה אם לא תיתנו לו דוחות כספיים. אין להם מושג, איך הוא ידע? אוקיי? לא ההנהלה ולא חברי הדירקטוריון יכולים לדעת משהו בלי דוחות כספיים. ולכן, מנהלים וחברי הדירקטוריון מקבלים דוחות כספיים פעם בחודש.
כל חודש מסכמים להם את התוצאות ונותנים להם דוח רווח והפסד חודשי, דוח תזרימי מזומנים חודשי, מאזן חודשי. אין, חובה. בלי זה איך יהיה לי מעקב? הרי הציבור, אם החברה היא ציבורית, הציבור רואה דוחות כל רבעון. מנהל לא יכול לחכות רבעון. רבעון זה המון זמן, זה שלושה חודשים, זה רבע מהשנה. אם תעבור רבע שנה בלי שהוא יתעדכן במה שקורה בחברה שלו, אוי ואבוי. אוקיי? מיליון דברים יכולים לקרות ברבעון, והוא חייב להיות כל הזמן עם יד על הדופק, הוא מקבל דוחות כל חודש. אוקיי? זה שני הראשונים, כן. לא, הם לא מתכנסים, אבל הם מקבלים את הדוחות. מקבלים, לא, הם מקבלים, הם מקבלים, לא בטוח שקורים, אבל מקבלים. אוקיי? הלאה, בעלי מניות ושותפים לא פעילים. תראו, לא יודעת אם אתם משחקים קצת בבורסה וקונים מניות או כן או לא, זה לא משנה. יש מה שנקרא בעלי מניות קטנים, שותפים אבל לא פעילים, אוקיי? אבל אני בעל מניות בחברה. ואם אני בעל מניות בחברה, אני רוצה לדעת מה קורה. מה קורה מבחינת תוצאות, רווחים, מכירות, הוצאות, רוצה לדעת. יש התקדמות, אין התקדמות, באיזה קצב זה גדל, קטן וכן הלאה. בלי דוחות כספיים אני לא יודע כלום. תזכרו כל הזמן שהדוחות הכספיים זה מקור המידע האובייקטיבי היחיד שיש לנו. בלי זה אני לא יודע כלום. אם החברה לא מפרסמת את זה, אני לא יודע כלום. נקודה. אנחנו לא יודעים על תנובה הרבה. מהסיבה הזאת שכמה שהיא גדולה, פרטית, לא יודעים עליה הרבה. אוקיי? בנקים ונותני אשראי. למה הבנקים צריכים דוחות? מה אכפת להם? אוקיי. גם בשביל לדעת אם... בשביל להחליט אם לתת לחברה הלוואה או לא, אני, הבנק בהחלט רוצה דוחות, אבל הבנק רוצה את הדוחות גם אחרי שהוא נתן את ההלוואה. למה? הבנקים, הרי תראו, זה לא אתם ואני, אנחנו, אתם ואני באים ומבקשים הלוואה מהבנק, אז מדובר סביר להניח בכמה אלפים. אוקיי, אם זה משכנתא, אז ההלוואה מן הסתם מגיעה לסכומים יותר גדולים. חברה שבאה לבקש אשראי מהבנק, אנחנו מדברים תמיד על סכומים של מיליונים. הם לא לובות בקטנה, הם לובות בגדול, מיליונים. Okay? עכשיו, הבנקים, בשנייה שהבנק החליט, הוא קרא את הדוחות, הוא ראה שהחברה נראית לו בסדר, נראית לו מה שנקרא איתנה מבחינה פיננסית, מחליט לתת הלוואה, מאותה שנייה, okay, הוא עוקב אחרי החברה הזאת יום ולילה. תבינו, לבנקים יש מחלקות שלמות שמי שמאייש אותן זה חבר'ה כמוכם, בוגרים של מנהל עסקים, מימון כלכלה חשבונאות, מה שנקרא מקצועות הניהול למיניהם, או מוסמכי מנהל עסקים, תואר ראשון או שני, שיש להם תפקיד מאוד מאוד ברור בבנק. הם, התפקיד שלהם זה לעקוב אחרי הדוחות הכספיים שמוציאים הלקוחות הפיננסיים, החברות שלקחו כסף. עכשיו, למה הבנק כל כך בהיסטריה, אחרי שהוא נתן הלוואה נניח של 10 מיליון שקל לחברה, מה הוא עוקב אחריה כל היום? הם פוחדים, בדיוק, התספורת, אבל בואו, עזבו רגע את התספורת. אתם שמעתם על קלאב מרקט, על חפציבה, חברות ישראליות, שממש, אני אומרת את זה ככה, ואנשים חושבים שאני אומר, מגזימה, אבל זה לא, זה לא הגזמה, זה ממש ככה. זה ביום בהיר אחד, קמנו בבוקר, פתחנו את העיתון, ומסתבר שהחברה התמוטטה. קלאב מרקט, שנייה לפני שיצא לעיתונות העובדה שהרשת התמוטטה, אף אחד לא ידע שהיא עומדת להתמוטט. וחפציבה אותו דבר, בשנייה שיצא לעיתונות ולתקשורת שחפציבה התמוטטה, באותה שנייה ידענו, רגע לפני זה אף אחד לא ידע, כולל כל האנליסטים שחיפשו, וזה פשוט עשו עבודה גרועה מאוד. אוקיי? תבינו, הבנקים, כל אחד כזה, קלאב מרקט וחפציבה, שני המקרים הספציפיים האלה, מי שלא יודע, קלאב מרקט הייתה רשת קמעונאות מזון, כמו שופרסל, חפציבה, חברת נדלן, חברת בנייה. שתי החברות האלה, כל אחת מהן בתורה, כשהן התמוטטו, הם השאירו לבנקים כל אחת חובות של כמה מאות מיליונים. חובות. עכשיו, אנשים אומרים לי, אבל הבנק יש לו ביטחונות. אתם צודקים, לבנק יש ביטחונות, ועדיין, אם תפתחו את הדוחות של בנק לאומי, תפתחו את הדוחות של בנק הפועלים, שני הבנקים הכי גדולים במשק, כל שנה חובות אבודים, סדר גודל של בין מיליארד לשניים. חובות אבודים. עם כל הביטחונות ועם כל הכיסוי וזה, חובות אבודים, שזה אומר נתתי את הכסף ומבחינתי זה אבוד. משפטית בבית משפט הכריזו על זה כחוב אבוד. כל שנה חובות אבודים של בין מיליארד לשני מיליארד שקל. ואל תרחמו עליהם, עדיין מצבם מצוין. אוקיי? אבל, עובדה שיש חובות אבודים. למרות כל הביטחונות וכל הכיסויים, יש חובות אבודים. וקלאב מרקט כזאת שהתמוטטה, השאירה את הבנקים עם חובות של בערך סדר גודל של 300 מיליון שקל חובות. עם כל הכיסויים והביטחונות, עדיין אתה חייב לי 300 מיליון, ואין לך דרך להחזיר לי. ואני חייב לרשום עכשיו חוב אבוד של 300 מיליון. אוקיי? וזאת הסיבה, הבנקים ונותני אשראי אחרים הם אחד המשתמשים הכי מרכזיים בדוחות, כי הם אומרים, אני רוצה לראות דוחות לפני שאני נותן הלוואה, זה נכון. אבל אחרי שנתתי כבר הלוואה, מה זה? זהו, אני נתתי הלוואה כי אתה בסדר, אז מעכשיו אני רגוע כי אתה בסדר? מה פתאום? אני עוקב אחרי כל הזמן. כי תבינו דבר אחד, מי שיודע לקרוא דוחות כספיים, אם החברה בקשיים, יש על זה איתותים בתוך הדוחות. חברה שהיא בקשיים, בדוחות יש איתותים. מה זה בולט ממש? בשלב הזה אתה לא תדע לאתר את האיתותים, אני כן.
אוקיי? זאת אומרת... אחרי שתדע, כן. אחרי שאתה מסיים קורס כזה, אתה אמור לדעת לקרוא את האיתותים האלה, ושוב, אין כמו, אין חכם כבעל ניסיון. אחרי שתעשה 10 ניתוחים לחברות פלוס הערכת שווי, תדע לאתר את זה הרבה יותר בקלות מאשר אחרי קורס כזה, פעם ראשונה שאתה עושה. זה, תבינו דבר אחד, אני רוצה שדבר אחד יהיה ברור. כל הנושא של ניתוח דוחות וערכות שווי, זאת עבודה, היא אף פעם לא פשוטה, זאת תמיד עבודה קשה, זה תמיד המון חומר, תחשבו, אתה צריך לאסוף המון חומר על החברה ועל הענף ועל השווקים ועל המתחרים, זה המון חומר שצריך לאבד ולנסות לקרוא, לנסות להבין איפה החברה עומדת ומה מצבה ולאן היא הולכת, וכשאתה עושה הערכת שווי אתה גם בעצם בסופו של דבר מדביק לתג מחיר, תחשבו, זה הכי מסובך, איך אני יודע כמה החברה שווה, מה את רוצה ממני? אתה עושה עבודת ניתוח מאוד מאוד סיזיפית ובסוף אתה גם שם מחיר על החברה. מי שבעל מקצוע, מי שמתעסק בזה, אנשים כמוני, כשאתה בא ללקוח שלך שביקש הערכת שווי לאוסם, אוקיי? ואתה אומר לו, תקשיב, אוסם שווה 8 מיליארד שקל, אתה חייב להציג את זה בביטחון מלא. אתה לא יכול להגיד לו, תקשיב, לי יצא 8 מיליארד, אבל אולי, אם תלך למישהו אחר, יצא לו פחות או יותר, כי אני לא בטוח. אתה, זה לקוח, הוא משלם. הוא רוצה ממך תשובה חד משמעית שתגיד לו, אתה לא, אתה תמיד נותן טווח. לא, בכמותי. מה זאת אומרת? לא בכמותי, באיכותי, איך נותנים הערכה? שוב, הניתוח הוא כולל את הכל ביחד, ובגלל זה כל כך קשה לשים מחיר על חברה, כי אתה אומר, מה, בסופו של דבר זה הערכה, ואתה ואני נקרא את אותם נתונים, אתה נניח אופטימי יותר ואני פסימית יותר, אז אתה תיתן הערכה יותר גבוהה ואני יותר נמוכה. זה מאוד תלוי גם במשתנים האלה, ולכן צריך לקחת את זה בחשבון. אבל עדיין, מעריכי שווי מקצועיים שעשו את זה כבר מיליון פעם, הם בסופו של דבר באים ואומרים לך, תקשיב, החברה, השווי שלה, נניח לצורך העניין, אוסם, שווה סדר גודל של בין 7 ל-8 מיליארד, או בין 7.5 ל-8 מיליארד, זה הטווח. אבל מי שמחיר יכול לתמחר את האיכותי. מה זה? אני אסביר. אני אסביר. איכותי אתה לא יכול לתמחר, אוקיי? אני אסביר משהו, תראה. אנשים אומרים לי למשל, מה זה איכותי? בואו נדבר רגע בצורה פשוטה. סטיב ג'ובס. כן, בדיוק. קחו את סטיב ג'ובס, אפל, אוקיי? סטיב ג'ובס, האיש, בכבודו ובעצמו, אנחנו נזכיר אותו בהמשך ונדבר עליו לא מעט. האיש עצמו היה שווה אור, בוא נגיד, התרומה הניהולית שלו לאפל הייתה שווה מיליארדים בכלל בי ספק. אפל זה חברה ששווה מאות מיליארדים, רק התרומה של האיש עצמו הייתה שווה מיליארדים. עכשיו אנשים אומרים לי, איך אני מתמחר את זה? מה, אני עושה רשימת קניות? סטיב ג'ובס שווה 10 מיליארד. פטנטים שווים 2 מיליארד. האם אני עושה את זה בצורה כזאת? התשובה היא חד משמעית לא. אף אחד לא יודע לתמחר כמה סטיב ג'ובס היה שווה, או כמה הפטנטים שווים, או כמה הפוטנציאל העסקי של החברה שווה, שאלה בעצם הדברים האיכותיים. אף אחד לא באמת יודע לתמחר, אוקיי? אבל מה ההבדל בין רואה חשבון לבין אנליסט? מה שאני מלמד אתכם פה זה מטריה שהמטרה שלה ללמד אתכם את המטריה של האנליסט. מה עושה האנליסט ומה העבודה שלו, מה הוא צריך לצורך העבודה, אוקיי? עבודה של אנליסט זה עבודה של ניתוח וערכת שווי, אוקיי? רואה חשבון מכין את הדוחות, אוקיי? מה ההבדל בין השניים? הרואה חשבון, כשהוא מכין את הדוחות, הרי אתם יודעים, מאזן, יש לו צד של נכסים, בצד של הנכסים, רושמים את כל הנכסים של החברה. מה רושמים? בעניינים, במכונות, ומזומנים, ומלאי, ונכסים. כל הנכסים, בדיוק. חוף של לקוחות, דברים כאלה. הרואה חשבון בצד הזה של הנכסים לא שם אף פעם תמחור למנהל. הוא לא כותב כמה המנהל שווה. המנהל הוא נכס. נכס ששווה המון כסף במרבית החברות, והוא אף פעם לא כותב הרואה חשבון כמה המנהל שווה. ואם החברה זה חברה שיש לה פוטנציאל עסקי מטורף ששווה המון, הוא אף פעם לא כותב כמה שווה הפוטנציאל העסקי של החברה. הם לא כותבים את הדברים האלה לרואה חשבון, למה? כי הוא אומר דבר שאני מסכימה איתו. הוא אומר, תקשיבי, מה את רוצה, שאני אשים מחיר על המנהל? אני לא יודע כמה המנהל שווה. זה משהו בלתי מוחשי. או מה את רוצה, שאני אשים מחיר על הפוטנציאל העסקי? אני לא יודע כמה שווה הפוטנציאל העסקי. או שאני אשים מחיר על הפטנטים? לא יודע כמה הפטנטים שווים. והוא צודק. כל הדברים האיכותיים האלה, לבוא ולהגיד כמה הם שווים, אף אחד לא יודע. אבל מה שעושה הרואה חשבון, הוא אומר, אני לא יודע לתמחר, כי אני מתעלם מזה. אין את זה אצלי בדוחות. אצלי בנכסים יש רק נכסים מוחשיים, בניינים, קרקעות, משרדים, שולחן, כיסא. זה מה שיש בדוחות שלי כרואה חשבון, אוקיי? אם יש מנהל ששווה המון כסף והוא נכס אדיר, אני מתעלם. לא רושם את זה כי אני לא יודע לתמחר אותו, אוקיי? זאת אומרת, הרואה חשבון מהדברים האיכותיים מתעלם. לא תמצא את הדברים האיכותיים בדוחות הכספיים, אוקיי? מה עושה האנליסט? האנליסט אומר, תראה, גם אני לא יודעת לתמחר את סטיב ג'ובס, לא יודעת להגיד לך כמה הוא שווה. וגם אני לא יודעת להגיד לך כמה שווים הפטנטים או הפוטנציאל העסקי, לא יודעת, אוקיי? אבל כשאני באה להעריך שווי של חברה, אתם יודעים מה אני עושה? אנחנו נדבר על זה במשך הקורס. כדי להעריך שווי של חברה, כמה שווה חברה? חברה הרי לא שווה את מה שהיה בעבר. חברה... מי שבא לקנות את החברה, מה הוא הולך לקנות?
פוטנציאל. עתיד, הוא הולך לקנות עתיד. עבר היה שהיה בעבר, לא מעניין אותי. היה טוב, היה רע, זה לא משנה. מה שחשוב זה רק מה קדימה. אם את או אתה רוצים לקנות ממני היום את החברה שלי, מה יעניין אתכם? מה יהיה איתה בעתיד? כי שוב, אם אני חושב שהעתיד הולך להיות מאוד ורוד, אני אשים עליה מחיר גבוה. אם אני חושב שהעתיד יהיה רע, אז אני אשים עליה מחיר יותר נמוך. מי שקונה חברה, המחיר שהוא שם עליה, וגם מערכי השווי מסתכלים על זה בצורה כזאת, זה לפי מה יהיה בעתיד. כי העבר לא מעניין אותי. העבר, דרך אגב, יכול להיות נורא מפואר. קחו את נוקיה, איזה עבר מפואר, איפה היא היום? הלך, בדיוק, קודק, איזה עבר מפואר, איפה היא היום? לא שווה כלום. מה היה בעבר זה נורא נחמד, זה עוזר לי לנסות להבין מה יהיה בעתיד, בהחלט, אני משתמשת בזה, אבל התמחור של החברה הוא תמיד לפי מה יהיה בעתיד. זה אתם מסכימים ומבינים? יופי. עכשיו תבינו מה עושה האנליסט. האנליסט אומר, תראה, בוא ניקח רגע את סטיב ג'ובס, כי זה דוגמה מצוינת. כל עוד סטיב ג'ובס חי וקיים ובועט, ובאמת אין לי מספיק מילים כדי להגיד מה אני חושבת על התופעה, האיש והאגדה. באמת, תופעה חד פעמית, אין דברים כאלה, אוקיי? כל עוד הוא ישב באפל, כל ההמצאות, ויש כאלה שאומרים לי, זה לא הוא המציא, זה לא משנה. כשהוא היה בתוך החברה, החברה הזאת פרחה ושגשגה והפכה להיות החברה עם השווי הבורסאי הכי גבוה בעולם, עד היום דרך אגב. באמת, איש והגדה, כל דבר שהוא נגע במהלך חייו היה הצלחה מאוד גדולה, גם בתקופה שהוא עזב את אפל, כי אילצו אותו לעזוב את אפל, אפל כמעט הגיע לפשיטת רגל, כמעט. אפל בלעדיו כמעט הייתה על סף פשיטת רגל, והוא בינתיים המציא. יזם שתי חברות, אחת חברת נקסט, שנמכרה בסופו של דבר לאפל ב-450 מיליון דולר, אוקיי? ופיקסר, עם עוד שותפים, הוא הקים את פיקסר ומכר אותה אחר כך לוורנר, לדיזני, כן. לא משנה. בקיצור, סטיב ג'ובס עצמו היה באמת פנומנה. אגדה שאין כמוה, בלעדיו אפל קרטעה והגיע כמעט לפשיטת רגל. ברגע שהוא חזר דרך אגב, פתאום היה אייפוד ואייפון ואייפד וזה, וכולם אומרים לי, זה לא הוא. בטח שזה הוא. איך לא הוא? ברגע שהוא היה, הכל הומצא. ברגע שהוא לא היה, החברה כמעט פשטה רגל, והוא בינתיים המציא את הדברים שלו ומכר אותם במיליארדים. את פיקסר הם מכרו במקום 7 מיליארד, משהו כזה. אוקיי? האיש היה פנומנה שאין כאלה. אוקיי? עכשיו, אין ספק שכל עוד הוא היה באפל, הייתה לו תרומה אדירה לחברה ולשווי שלה ולעתיד שלה. אתם מסכימים? עכשיו, בשנים שסטיב ג'ובס היה חי ועמד בראש אפל, אם אני כאנליסטית הייתי צריכה לעשות הערכת שווי לאפל, אז מה הייתי עושה? הייתי מנסה לנבא את העתיד, אוקיי? מה הולך לקרות בעתיד עם החברה הזאת, ולפי זה הייתי, מה שנקרא, נותנת איזושהי הערכת שווי. עכשיו, כל עוד הוא היה בחברה, הניבוי שלי לגבי העתיד היה ורוד, אוקיי? בשנייה שהאיש נפטר, כל האנליסטים, לא רק אני, כל אחד אחר שעקב אחרי החברה בכל שלב, כל האנליסטים בשנייה שסטיב ג'ובס נפטר, עדכנו את התחזיות שלהם ועדכנו את הערכת השווי. למה? כי ברגע שהוא לא נמצא יותר בחברה, אוקיי? העתיד, אולי, למשל, בצורה, אולי העתיד נראה, לא יודעת אם הוא נראה פחות ורוד, אבל הוא לא ספק, הופך להיות פחות ודאי. אני לא יודע מה יקרה עכשיו אחרי שהוא הלך, ושוב, אם קודם צפיתי משהו X, אז עכשיו אולי אני ממתן את זה קצת, מרגיע את זה קצת. ככה האנליסט לוקח בחשבון את הדברים האיכותיים. זאת אומרת, הוא לא שם תג מחיר. אבל עצם העובדה שלפני סטיב ג'ובס ואחרי סטיב ג'ובס, אני התקנתי את התחזיות שלי והתקנתי בהתאם את הערכת השווי, זה אומר שהתייחסתי אליו. להבדיל מרואי החשבון, שאתם תבינו כבר במהלך הקורס, יש לי הרבה ביקורת לגבי רואי החשבון. רואי החשבון מתעלם מהדברים האלה. אוקיי? רואה חשבון אומר לי, אני את סטיב ג'ובס לא יודע לתמחר, ולכן הוא לא יהיה בדוחות, כי אני לא יודע לתמחר. והאנליסט אומר, אני גם לא יודע לתמחר אותו, אבל התחזיות שלי לפניו ואחריו יהיו שונות. ועצם זה שהתחזיות יהיו שונות, גם הערכת השווי תהיה שונה, וזה אומר שאני מתמחרת אותו. כשהוא היה, התמחור היה יותר גבוה, כשהוא הלך, התמחור היה יותר נמוך. זה אומר שלקחתי אותו בחשבון. אוקיי? להבדיל מרואה חשבון שמתעלם ממנו. אומר, זה לא נכס מבחינתי. בסדר? זה ההבדל. בואו רק נסיים את זה, חבר'ה. חברות השקעה ומשקיעים פוטנציאליים, ברור לכם שכל מי שמתעניין בחברה, מתעניין להשקיע בה, רוצה לראות דוחות, רוצה לעקוב אחריה, רוצה לדעת מה מצבה. משקיעים בבורסה, תמיד לא נעים לי להגיד, אני אגיד את זה בזהירות. הציבור הרחב, מה שנקרא, אותם משקיעים קטנים בבורסה, חבר'ה, לא מבינים מה החיים שלהם. לא נעים לי להגיד את זה, הרוב הגדול, אולי אתם כן, הרוב הגדול, ואני שוב אומרת את זה מניסיון קצת, יש לי קצת נגיעה לשטח. רוב המשקיעים הקטנים, רוב הציבור הרחב בבורסה, פועל לפי טיפים שהוא קיבל מהנהג מונית בדרך לעבודה. הנהג מונית הגאון אמר שהוא שמע שעכשיו חייבים לקנות את זה, ואני רץ ונותן. רוב הציבור הרחב ככה הוא עובד לפי טיפים, לא יודעת אם זה מהנהג מונית או כל אחד אחר, עובד לפי טיפים, ו
אמרו לי ככה, אמרו לי ככה, אני הולך קונה, מוכר בהתאם. הרוב לא מבין כלום, אוקיי? ובשביל זה יש ניתוחי מצב חברות בעיתונים, כדי שהציבור הרחב יקרא. בשביל זה יש אנליסטים כמוני, ואולי כמוכם בעתיד, שיודעים לעבוד עם המטריה, יודעים לקרוא דוחות, יודעים לנתח ונותנים לציבור הרחב הזה את המידע שהוא צריך. מרבית הציבור הרחב זקוק לדוחות הכספי, לא יודע איך לקרוא אותם. אין לי ספק שרוב החברים שלכם לא יודעים לקרוא דוחות, גם אתם עוד כרגע לא יודעים, אבל עד סוף הקורס הזה תדעו לקרוא דוחות. אבל רוב האנשים ברחוב לא יודעים מאיזה צד אפילו להתחיל להסתכל על הדוחות. זה סינית, הדוחות זה סינית, הרוב גם דרך אגב מפחדים מאוד מהדוחות האלה, אוקיי? כן, פוביה מאוד רצינית מהדוחות, כמעט כל האנשים שאני מכירה מסביבי, שהם לא בתחום, פוחדים, דוחות כספיים בשבילהם זה משהו מפחיד, לא יודע, לא רוצה לדעת, עזבי אותי, אוקיי? הדוחות הכספיים הם גם עבור הציבור הרחב, שרובו לא יודע לקרוא אותם, אבל הוא צריך את המידע שנמצא שם כדי לראות מה קורה ולפעול בהתאם. בסדר? מישהו הצביע? כן, האנליסטים הם לא לפעמים מפרסמים בכוונה משהו כדי ש... אנחנו נדבר על זה. זה יכול להיות, אבל שוב, זה רק באמת אם מדובר כאן באיזושהי הטעיה מאוד ברורה. האנליסט לא אמורה להיות לו הטעיה או אינטרסים מהסוג הזה, אני אסביר, אנחנו נדבר על זה. בסדר? לקוחות, ספקים, כל מי שעובד עם החברה, לקוח גדול, ספק גדול, הם כולם רוצים לדעת כל הזמן מה קורה, כי אם אני לקוח גדול או ספק גדול והחברה מחר תתמוטט לי, אני רוצה לדעת, אוקיי? אז הם כולם עוקבים אחרי הדוחות הכספיים, קוראים אותם, מתעדכנים כדי לראות שהחברה בסדר, וכמובן, מי אם לא רשויות המס, מס הכנסה, מע"מ, הם רוצים דוחות, הם חייבים לפי זה, דרך אגב, איך מס הכנסה ידע כמה לגבות מהחברה? הוא אומר, תן לי דוח רווח והפסד, אני רוצה לראות את התוצאות שלך, לפי זה אני אדע כמה מס אתה משלם, אוקיי? חייבים. כל הדוחות האלה הומצאו בשביל מס הכנסה, בסדר? אז כמו שאתם מבינים, יש הרבה מאוד משתמשים במידע הזה, ודרך אגב, זה גם משתמשים פנימיים בתוך החברה, וגם משתמשים חיצוניים שרוצים את האינפורמציה, כן. בטח. אנחנו לא נלמד את זה באופן פורמלי, אבל אני אזכיר את זה המון, כי איפה שיש מקום לזה, אני אזכיר תמיד, אוקיי? איפה שיש מקומות למשחקים האלה, אני אזכיר, אוקיי? בפרט כשאני אדבר, בפרט כשאני אדבר על מאזן, ששם יש הרבה... מה זה? בואי נגיד את זה, אני אגיד את זה בצורה כזאת, אוקיי? כשזה עונה, כשזה פלילים, אז בדרך כלל גניבות, זיופים, דברים מהסוג הזה, זה השמדת מסמכים. זה פלילי, זה הונאות, זה לגמרי. זה משפט ופלילי, אוקיי? יש מה שנקרא בשפה המקצועית, זה מושג מאוד נחמד כזה, מין מכבסה, קוראים לזה ניהול רווחים, אוקיי? מה שקוראים earnings management או ניהול רווחים בשפה המקצועית, זה מה שנקרא קוסמטיקה. משחקים קטנים, אוקיי? את שואלת אם זה לא הונאה, כל עוד את שומרת שזה יהיה בגבולות ניהול הרווחים והקוסמטיקה, זאת לא הונאה, אוקיי? עכשיו, מה זאת אומרת, זאת לא הונאה, זה מאוד מקומם, אם אני יודע שזה קיים, ואני יודעת שזה קיים דרך אגב, זה מאוד מקומם, זה מאוד מרגיזה, אבל פלילי, את לא תצליחי להוכיח, גם אם מתהפך העולם, לא תצליחי להוכיח פה משהו פלילי, אוקיי? הדברים, זה גורם לשינוי בתוצאות שאת רואה בדוחות הכספיים. זאת אומרת, את רואה משהו בדוח רווח יפסד, או במאזן, או בדוח תזרימי מזומנים, והמשהו הזה, לא משקף ב-100% את התמונה הנכונה. אני יכולה לשחק עם זה. למה עושים את זה בעצם? ליפות. ניהולי רווחים יכולים לשמש אותי לכל מיני דברים. זה יכול בצד אחד למשל לשמש אותי כדי... לא, ליפות את התמונה. אני הרי מוציאה דוחות, נכון? מי רואה את הדוחות? כל העולם ואשתו, אוקיי? למשל, אני רוצה עכשיו, רוצה לקבל אשראי מהבנק. הרבה כסף, אני צריכה הלוואה גדולה, אוקיי? אני יודעת שאם אני אראה את הדברים as is, הבנק לא בטוח יאהב את מה שהוא רואה, ואולי לא ייתן לי הלוואה, אוקיי? מספיק שאני אשחק קצת פה, קצת שם, פה סעיף, שם סעיף, אני מייפה את התמונה והוא כן ייתן לי הלוואה. כולנו מכירים את הטריקים, אבל לדעת אם הטריקים נעשו או לא נעשו, זה אני לא יכולה לדעת. never ever. שום דרך לדעת, אוקיי? את הטריקים החשבונאים, כל מה שנקרא, שוב, ניהול רווחים, קוסמטיקה, גם זה נכנס שם, מי שקורא את הדוחות האנליסטים, המקצוענים ביותר, אוקיי? גם אם זה קיים, הם לא יודעים שזה קיים. יש סעיפים מסוימים מאוד ספציפיים, כמו סעיפי מלאי וחוב של לקוחות, ששם, אם תיתן לי דוחות, יכולים להיות דברים שקופצים לי לעין כבעייתיים, ואז אני יכולה לבוא ולהגיד לך, תקשיב, יש לי חשד
שיש כאן איזה משהו פישי, להוכיח אני לא אוכל. זאת אומרת, כל מה שאני יכולה לבוא ולהגיד לך, בסעיפים מסוימים אני חושדת שהחברה אולי מתעסקת, עושה קוסמטיקה, להוכיח אני לא אוכל בחיים, אם החברה תכחיש והיא תכחיש, אין מה לעשות עם זה. אפשר. הסעיף של המזמנים הוא לא הסעיף הכי חשוב? לא, לא. לא, לא, אין הכי חשוב, הכל חשוב, הכל חשוב. אני אתן לך רק תשובה לשאלה שלך, מחקר מדהים שנעשה בארצות הברית על חברות בבורסה בניו יורק, שיראה דבר מדהים. הם הלכו והם רצו להוכיח שיש באמת ניהולי רווחים, שחברות משחקות עם הנתונים כדי לייפות את התמונה. הם חשדו שחברות שעומדות להוציא דוחות כספיים, ועומד להיות להם הפסד קטן. הפסד זה תמיד לא נראה טוב. אם הוא קטן, אם הוא גדול, תמיד אתה צריך להתחיל להסביר את עצמך ולמה ואיך ולמה יצא שאני הפסדי, אוקיי? חברה שעומדת להוציא דוחות והולך להיות לה הפסד ענק, אין לה הרבה מה לעשות עם זה, אוקיי? הקוסמטיקה לא תעזור, בסדר? אבל חברה שעומדת להוציא דוחות והיא רואה שהולך להיות הפסד קטן. עכשיו, מה זה קטן? כל מחקר מגדיר את זה אחרת. נניח, אני הולכת להוציא דוחות, אני יודעת שהולך להיות לי הפסד של 10-20 מיליון, אוקיי? שזה הפסד קטן, בסדר? אני עם קצת משחקים יכולה את המינוס 10-20 מיליון הזה להפוך לפלוס 10-20. מאוד בקלות, מאוד בקלות, אוקיי? מפחיד כמה שזה קל, זה קל, אוקיי? עכשיו, מה שהם הלכו ובדקו במחקר הזה, הם אמרו, אנחנו ניקח את החברות שנסחרות בבורסה בניו יורק, כל אלה שהוציאו דוחות סביב האפס, אנחנו רוצים לבדוק רק מה קורה בפיזור סביב האפס. תוצאה מדהימה, אין כמעט חברות שמדווחות על הפסדים קטנים. כמעט שאין, בודדות, יש המון שנמצאות ליד האפס, אבל בצד החיובי. המון, המון. כמעט כלום, וכמובן ברווח הגדול, בהפסד הגדול, שם כבר לא בדקו, כי שם מי שהולך לצאת עם רווחים ענקיים או עם הפסדים ענקיים, אז אין הרבה משחק פה. זה כן משנה בדיוק פה. עכשיו, האם אני יכולה, לפני שאני יוצאת עם דוחות, אני רואה שהולך להיות הפסד קטן, עם קצת משחק וקוסמטיקה שהיא לא פלילית, לעבור לצד השני ולהראות רווח קטן? בטח, בקלות. מפחיד כמה זה קל. שום רגולציה עד היום לא הצליחה לאכוף את הדבר הזה, אוקיי? שום רגולציה. היה את סוקס, סרבניס אוקסלי, אנחנו נדבר על זה אחרי אנרון, הנפילה הגדולה, חוקים בארצות הברית שפה בארץ לא ימצאו אותם, אבל הייתה את ועדת גושן עם ההנוצות שלה. הכל ניסו כבר לעשות. יש עכשיו את ה-IFRS, את התקינה החשבונית החדשה, שגם ניסתה איכשהו לחסום. המסקנה היא מאוד ברורה. כל כמה זמן יוצא איזה חוק כזה שמנסה להדק עוד יותר, ואז משהו כמו שנה, שנתיים אחרי שהחוק יצא, הולכים ועושים מחקר, בודקים חברות ומנסים לראות אם זה חיסל את התופעה. מעולם לא הצליחו לחסל את זה, אוקיי? ואני אגיד לך יותר מזה, וזה כואב לי לומר, אבל זה המצב. אין כמעט חברות, אם בכלל, שלא עושות את זה. אי אפשר למנוע את זה. בגלל הקלות הבלתי נסבלת שבה זה נעשה, אי אפשר למנוע את זה. כמעט תמיד אני גם לא אוכל לחשוד בזה, אוקיי? אז מה את עושה עם זה? חיה עם זה. חיה עם זה. בשלום או לא בשלום, אני חיה עם זה. כן, הערכת שווי זה... כמה אחוז בערך זה אפשר ליפות את המצב? בקטנה, אוקיי? תבינו דבר אחד, אבל כל מה שאני אומרת לכם, חשוב לי דבר אחד שתבינו, שלא יהיו טעויות בעניין הזה, ואני אדבר על זה בהמשך. כל הקוסמטיקה הזאת, כל היפוי הזה, אתה לא יכול לעשות מהפך. אתה לא יכול לקחת חברה כושלת עם חובות של מיליארדים והפסדים של מאות מיליונים, ועם קצת קוסמטיקה ויפוי להפוך אותה לפרח. זה לא יקרה. קוסמטיקה יכולה לייפות. היא יכולה לקחת מצב טוב, להפוך אותו ליותר טוב, בינוני לטוב. לא משהו, לקצת יותר משהו. זה מה שעושה קוסמטיקה. אל תיקחו את הדברים שלי עכשיו ותחשבו שאני קורא דוחות, החברה נראית מעולה, ואולי זאת חברה כושלת. לא. אם החברה נראית מעולה, היא כנראה מצבה מעולה, אוקיי? ואם הקטנות הם שיחקו, אז לא קרה כלום. איפה שכן יכול להיות הבדל, זה כמו שאמרנו, בהפסד הקטן, לרווח הקטן, שם יכולים להיות הבדלים. אבל אם החברה נראית מעולה בכל הפרמטרים שלה, גם אם עשו קצת קוסמטיקה, זה לא משנה את העובדה שהיא נראית מעולה. אם החברה נראית זוועה, שום דבר לא יעזור, אוקיי? זה, לניהולי רווחים האלה, שזה לא פלילי, קוראים לא סתם קוסמטיקה של דוחות או קוסמטיקה של מאזנים, כי זה עושה מה שקוסמטיקה יכולה לעשות. לייפות את המצב הקיים, לשפר ללא ספק, אפילו לשפר יפה. רגע, אבל כן. זה לא כן, אבל כשפתאום בבום חברות נופלות, וזה קרה, הדוגמה הכי טובה לזה, הזכרתי, אני אזכיר אותה עוד המשך, זה אנרון, חברת הסחר באנרגיה הכי גדולה בעולם, הייתה והתמוטטה ביום בהיר, או קלאב מרקט וכן. כשזה קורה, זה אף פעם לא רק ניהול רווחים. יש פלילים, יש זיופים, יש גניבות, יש הונאות. כשזה נופל בבום, כי מה קרה למשל בקלאב מרקט? שנייה לפני שהתמוטטה, אף אחד לא ידע, כי היא נראתה מצוין.
אז איך זה יכול להיות שהיא נראתה מצוין ושנייה אחרי זה התמוטטה? כי זה לא היה ניהול רווחים. זה היה פלילים, היו שם גנבות, היו שם הונאות, שאם אני מתייחסת למקרה של אנרון בארצות הברית, זוועות מה שנעשה שם, זוועות. זה לא יאומן שהצליחו לעשות את זה, בלי שאף אחד ראה, ואני אגיד לך יותר מזה, זה לא שאף אחד לא ראה, רואה החשבון שיתף איתם פעולה. משרד רואה החשבון החמישי בגודלו בעולם, אנדרסון את אנדרסון, שיתף פעולה עם אנרון, וכשאנרון התמוטטה, הוא התמוטט מיד אחריה. הוא שיתף פעולה. והוא שיתף פעולה גם עם וורלדקום, דרך אגב, שזאת פרשה של חברה שהתמוטטה אחרי זה. זה לא יכול לעבור בלי שיתופי פעולה של הרואה חשבון שפה עושה פלילים, אבל אז זה פלילי. אז זה פלילי, וזה בתי משפט, וזה מאסרים והכל. בסדר? טוב. אני רוצה רגע לדבר איתכם על משהו שהוא נורא חשוב בכל הנושא של ניתוח דוחות והערכות שווי, בימינו אי אפשר להתעלם מזה, אוקיי? ואתם חייבים להבין את זה. הכלכלה העולמית היום, עולם העסקים שאתם עוד שנייה וחצי בערך יוצאים אליו, הוא נחלק היום לשניים העולם הזה, אוקיי? עולם העסקים היום בערך 50% ממנו, חבר'ה, 50% ממנו בערך היום, זה מה שנקרא כלכלה ישנה. ענפים מסורתיים, שזה מה שאני קוראת ענפי תעשייה, מסחר, שירותים. תעשייה, מסחר, שירותים. דוגמאות, אוסם ושטראוס ותנובה והבנקים והביטוח ודלק וענפים מסורתיים של פעם, אוקיי? זה חצי בערך מהכלכלה העולמית היום. מה זה? תעשייה, מסחר, שירותים. שירותים, בסדר? החצי השני של העולם היום זה מה שקוראים כלכלה חדשה. דרך אגב, מי שהמציא את השם כלכלה חדשה זה הכלכלנים, כי הם לא ידעו לתת לזה הסבר, אז הם קראו לזה כלכלה חדשה. הכלכלה החדשה זה כל מה שאתם מכנים הייטק, אוקיי? עכשיו, מה זה הייטק? זה חברות מחשבים ואינטרנט ותקשורת לוויינים וביומד וביוטכנולוגיה ועננים וכל הדברים האלה, מה שקוראים הייטק, מה זה? כן, חלק גדול מזה, אני לא יכולה להגיד על הכל שזה לא מוחשי, אבל חלק גדול מהם, אוקיי? דוגמאות זה פייסבוק וגוגל ולינקדין וטוויטר וזינגה וגרופה, בלי סוף, ומלנוקס ופלוריסטנסיס, יש בלי סוף דוגמאות. זה העולם החדש, זה הכלכלה החדשה. העולם היום, העולם העסקי, הוא ממש 50-50. 50% עולם ישן ו-50% עולם חדש. עכשיו, מאחר שאנחנו לומדים פה ניתוח דוחות וערכות שווי, אתם חייבים לדעת, להבין שיש הבדל גדול מאוד בין שני העולמות האלה. זה לא... לא אותה התייחסות לשני העולמות מסיבה מאוד פשוטה. אני אתחיל איתכם רגע עם העולם הישן, יש לכם פה דוגמאות לחברות שמתאימות לקטגוריה, אם זה קוקה קולה, וולמארט, מי עדן, תנובה, מי שאתם רוצים, פרוקטר גמבל, יוניליבר, מי שאתם רוצים איזה תעשייה, מסחר ושירותים בקצרה, אוקיי? כבר אמרתי לכם קודם, שאף פעם לא קל לנתח חברה. כי לנתח חברה זה בעיקר עבודה סיזיפית של המון נתונים שנופלים עליך מכל הכיוונים, ואמרתי לכם, אתה צריך לדעת מה קורה עם ריביות ועם שערי חליפין ועם תעסוקה ועם מחירי חומרי גלם ומה קורה בתוך החברה. אתה חייב לדעת המון דברים כדי לנתח את החברה. זו תמיד עבודה לא פשוטה. נורא מעניינת, אבל לא פשוטה. אוקיי? אבל כשאנחנו מדברים על החברות האלה, העבודה הופכת להיות יותר פשוטה. עכשיו אני אסביר לכם למה. כל החברות האלה, אוקיי? יש כמה דברים שמאפיינים את העולם הזה שהם מאוד מקלים עליי כשאני באה לנתח את החברה. בסדר? קודם כל בואו תבינו דבר אחד, כל השווקים האלה הם שווקים יחסית יציבים, אוקיי? זה לא עולה, זה לא יורד, זה לא נוסק לשמיים וזה לא מתרסק לרצפה, זה שווקים יציבים. מה קורה לאוסם פר יום בבורסה? תבדקו, היא עולה 0.5%, יורד 0.5%, זה שווקים שהם יחסית מאוד יציבים, אין שם תנודות גדולות, אין שם הפתעות גדולות. כשאתה מנתח חברה שהשוק שלה, הענף שלה הוא יציב, זה מאוד מקל עליך. יש יציבות, זה תמיד קל כשיש יציבות, לעומת כשזה כל הזמן, תחשבו בענפי ההייטק, זה יכול יום אחד לעלות לשמיים, למחרת להתרסק לרצפה. פה לא. פה זה ענפים מאוד מאוד יציבים, וכשאתה מנתח משהו שהוא בתחום יציב, זה מקל עליך, תמיד. יציבות היא תמיד מקלה, אין מה לעשות. אוקיי? דבר שני, מבחינת תחרות. תראו, לכל אחת מהחברות כאן יש תחרות, אין דבר כזה שאין לי תחרות. לכולם פה יש תחרות, בסדר? העניין הוא שהתחרות גם מאוד יציבה וברורה. כל אחת מהחברות האלה יודעת בדיוק מי המתחרות שלה, אוקיי? היא יודעת גם מה המתחרות עושות, מה הן בדיוק מפתחות, איזה סניפים נסגרו ואיזה סניפים נתרו, הם יודעים כל אחד על השני, והיא גם יודעת בדיוק מי מתחרה בי, ועל מה בדיוק הוא מתחרה ועל מה בדיוק הוא עובד עכשיו. התחרות גם כן יציבה ומאוד ברורה, אוקיי? להבדיל דרך אגב, תכף נדבר על זה, על העולם החדש של ההייטק, ששם התחרות היא קטסטרופלית ואתה לא ממש יודע תמיד מי מתחרה בך, אוקיי? כאן התחרות מאוד מאוד יציבה. עוד דבר, אוקיי? הצרכנים, הלקוחות, אוקיי? שבשבילהם אני חי. למי אני חי? למי אני מייצר, אוקיי?
הצרכנים והלקוחות שלי בעולם הזה, הם מאוד ברורים. אני יודע לקרוא אותם, אוקיי? אני מכיר אותם, מכיר את הטעם שלהם גם. אני יודע מה הם רוצים, אוקיי? והכי חשוב, הטעם שלהם לא משתנה כל הזמן. הם לא כל רגע בא להם משהו אחר ומתחשק להם איזה גאדג'ט חדש. מה הם רוצים אני פחות או יותר יודע, אני מייצר להם, הטעם שלהם גם לא נורא משתנה, כי זאת כלכלה ישנה, אוקיי? ולכן נורא קל, סתם אתן לכם דוגמה, קוקה קולה. מה הצרכן יכול מחר בבוקר להתעורם איזה קפריזה הצרכן, מה הוא יכול לרצות? מה? זרקו עליי, איזה משקה יכול לרצות? בצבע כחול, אוקיי? שיהיה מין טעם חצי גז, חצי לא גז, בשילוב של ונילי, מנגו עם, לא יודעת מה, קוקה קולה בפנים, ללא גלוטן, עם סוכר, תפילו עליי מה שאתם רוצים. יש סיכוי שקוקה קולה לא תדע לתת מענה על זה? רוב הסיכויים שישבו שם במעבדה וירקחו את המשקה האגדי שהצרכן החליט שבא לו. מה כבר יכול לקרות בקוקה קולה? מה הצרכן כבר יכול לרצות פתאום בשוק המשקאות? מה הוא יכול לרצות שקוקה קולה לא תדע? קחו את אוסם. מה אתם יכולים לרצות? פסטה כחולה עם קרניים? אוקיי. נעשה לכם פסטה כחולה. בלי גלוטן, עם גלוטן, עם סוכר, בלי סוכר. מה שתרצו, רוב הסיכויים שאני יודע לתת מענה. הטעם שלכם, קודם כל הוא לא משתנה כל כך, אוקיי? וגם אם הוא ישתנה, רוב הסיכויים שאני יודע לתת מענה. אני לא אשאר מאחור, אוקיי? אני אתן לכם... כולם משתדלים להכתיב את הטעם, ותכף זה גם בהייטק נכון, אבל תבינו דבר אחד. אתם יודעים מה, איפה, יש לי דוגמה הפוכה למה שאמרתי, שהטעם של הצרכנים כן השתנה, והדבר הכי הזוי שיכול להיות, ובכל זאת הצליחו להתמודד עם זה. אתם יודעים מה הדוגמה? שוק הבייגלה. משהו השתנה בשוק הבייגלה בשנים האחרונות, לא יודעת אם הרגשתם או לא הרגשתם, נכנס שטוחים. מי שלא שם לב, היום יש מוצר על המדף שנקרא שטוחים. השטוחים יצא בשנת 2011, פברואר 2011. מי ששולטת בשוק הבייגלה בישראל מאז ומתמיד, זאת חברת יוניליבר עם המותג בייגל בייגל. הם שולטים בשוק הזה 60% משוק הבייגלה שלהם. מאז ומתמיד הם שולטים בשוק הזה, יוניליבר עם המותג בייגל בייגל, הם שולטים בשוק. אוסם היא שחקן קטן יחסית בשוק הזה, כי אוסם, אמרתי לכם, יש לה מעל 2,000 מוצרים, הבייגל הזה לא הדבר, זה אחד מתוך 2,000 מוצרים. היא שם אוסם, אבל יחסית באחוזים נמוכים, יש מסתבר גם איזה מישהו שקוראים לו מאיר בייגל, שיש לו גם כן איזה חברה. יש קטנים, אבל מי ששולט בשוק הזה, זה יוניליבר, עם בייגל בייגל כבר הרבה שנים. עכשיו מה שקרה בשנת 2011, פברואר 2011, אוסם, דווקא אוסם, יוצאת לשוק עם מוצר חדש, קוראת לו שטוחים, אוקיי? דרך אגב, אני מכירה קצת את העולם, יש לי חברה טובה שהיא אחראית על המותג בייגל בייגל ביוניליבר, וממנה אני מקבלת את כל האינפורמציה. השטוחים זה אותו מוצר בדיוק, זה בייגלה ש... כן, דפקו לו את הצורה, מאחו אותו. אותו מתכון, אותו דבר. בסדר, אותו, זה העתק של איזה מוצר אמריקאי דרך אגב. אותו מוצר, זה אותו בייגלה, אוקיי? מה בכל זאת השתנה? שוב, אני אומרת לכם, זה מושגים של אנשי מקצוע שמתעסקים לא שלי, כי אני לא מבינה בתחום הבייגלה הרבה. שאלתי את החברה שלי, אז מה בכל זאת? למה הצרכנים, ודרך אגב, כל הסקרים שנעשו מאז מוכיחו שהצרכן הישראלי לא רוצה בייגלה יותר. הוא מעדיף שטוחי, חד משמעית, ובוודאי אחרי שזה יצא, זה מה שנקרא, ברגע שהצרכן חוזר וקונה את המוצר עוד פעם ועוד פעם, סימן שזה נתפס, וכל הסקרים עד היום מראים שהצרכן הישראלי נתפס על השטוחים, מה שנקרא, עשו שינוי בטעם של הצרכנים בדבר הכי בנאלי ש... מה זה בייגלה? זה כמו לחם, לא? כמו שתגידו לי שמחר יעשו מהפך בטעם שלנו בפיטה. מה יכול להיות בפיטה? מה יכולים לעשות? משהו יכול להיות? מסתבר. תקשיבו, אם הייתם אומרים לי לפני 3 או 4 שנים שמישהו יעשה מהפך בטעם שלנו בבייגלה, הייתי חושבת שאתם מוזים, אוקיי? מה כבר אפשר לשנות בבייגלה? מסתבר שאפשר. עכשיו, מה הסיפור? חבר'ה, הצליחו לשנות הטעם שלנו. עכשיו, החברה הזאת שלי אמרה לי, תקשיבי, זה אותו מתכון, זה אותו מוצר. מה בכל זאת תפס? חוויית האכילה. אוקיי, חוויית האכילה השתנתה, זה יותר קרנצ'י, זה יותר מתפצפץ, זה מתנגב יותר, לא יודעת, כל מיני הסברים של אנשי שיווק. סבבה, קיבלתי, אוקיי? השתנה הטעם שלנו. עכשיו, תבינו מה שקרה. זה הרי מנוגד למה שאמרתי לפני רגע. לפני רגע אמרתי שהטעם פה לא משתנה ולא זה. אז קרה פעם בדור שהצליחו לשנות פה את הטעם של הצרכנים וללכת איתם לכיוון אחר. עכשיו, מי שעשתה את המהפך, שוב, זאת אוסם, אוקיי? עכשיו, מי שחטפה זאת יוניליבר. כי יוניליבר עם המותג בייגל בייגל, היה לה 60% משוק הבייגל לפני שטוחים.
וזה ירד ל-30%, חצי, מ-60 ל-30, נתח השוק של בייגל בייגל. ירד מ-60% ל-30% רק בגלל השטוחים. עכשיו, מי לקח, ברגע וחצי, מי לקח להם את השוק? אוסם לקחה חלק מהשוק עם השטוחים, ומאיר בייגל, מאיר בייגל גאון, הוא יומיים אחרי שהם הוציאו את השטוחים, יצא עם מוצר מהפכני משלו, נראה אותו דבר, קוראים לו שטוחלה, שטוחלה, הוא גם שם מהפכני, אוקיי? ונגס להם עוד מהנתח שוק. יוניליבר באותה תקופה, תקשיבו טוב, יוניליבר עם המותג בייגל בייגל, נתח שוק נחתך מ-60% ל-30%, זאת מכה שאין לתאר. למה? כי הם נרדמו בשמירה, אוקיי? עכשיו, מה הפואנטה של כל הסיפור? עם הזמן לקח דרך אגב לבייגל בייגל, ליוניליבר, לקח להם 9 חודשים להגיב, מפברואר עד נובמבר, 9 חודשים להגיב לסיפור הזה, ורק בנובמבר 2011 הם הועילו לתת תשובה, יצאו לשוק עם הדקים דקים, עם פרסומת מדהימה, הוסיפו כמה טעמים, שינו לזה קצת הצורה, יצאו לשוק, נתנו תשובה, אוקיי? לקח להם זמן, אבל היום כשאנחנו כבר במרחק של 4 שנים פחות או יותר, יוניליבר, בייגל, בייגל עם המותג חזרו כמעט לאותו נתח שוק שהיה להם לפני, זאת אומרת, הם היום עומדים על 50% ומשהו. זאת אומרת, הם חטפו את המכה מ-60 ל-30, הם לאט לאט חוזרים חזרה. מה שהדוגמה הזאת באה להראות, קודם כל, הדוגמה היא חריגה, אין לי עוד כאלה, זו דוגמה חריגה שבעולמות הישנים האלה קורה פתאום איזה מהפך כזה בטעם הצרכנים. אוקיי? כן, בתחום הספציפי הזה. לא משנה, חוזרים. תבינו דבר אחד, גם כשזה קורה, כמו במקרה של שטוחים, יוניליבר הצליחה להתאושש מזה. זאת אומרת, גם כשהיא נרדמה בשמירה ולא הגיבה כל כך מהר ולקח 9 חודשים, עדיין היא מצליחה לחזור חזרה לאיפה שהיא הייתה. שנייה. נכון, בסדר. נכון, אבל דרך אגב, אנחנו מדברים על יוניליבר פה בארץ, אנחנו לא מדברים על יוניליבר עולמי. זה נסטלה. יוניליבר, חבר'ה, א', יוניליבר העולמית זאת חברת ענק, אוקיי? מה שיש בארץ, הם אפילו לא מכנים את זה שלוחה. אנחנו שלוחה של טורקיה. אגב, אנחנו מן משהו אפילו לא בפני עצמנו, שלוחה של טורקיה הביאו לפה, מה שיש כאן זה מאוד מאוד קטן. גם אוסם אבל עומדת מאחורי הנסטלה היום, אנחנו נעקוב אחרי אוסם הרבה, אתם תראו שאוסם דרך אגב זאת כבר לא חברה ישראלית, בייסיקלי. שייכת לקונצרן נסטלה העולמי, קונצרן שוויצרי, גם חברת ענק, בת של חברת ענק. זה לא בגלל זה, אוקיי? תבינו שהעולם הזה זה עולם הרבה יותר יציב, הרבה יותר בטוח, התחרות ברורה, הצרכנים והטעם שלהם ברורים, הכל יותר קל. הכל יותר קל. עכשיו עוד דבר, וזה חשוב לכם כאן. מה שקורה בחברות האלה, קוקה קולה, וולמארט, אוסם, שטראוס, כל אחת מהם, אם תיקחו את הדוחות הכספיים שלהם, יש שפע של נתונים היסטוריים. אתה יכול ללכת אחורה כמה שנים, אתה יכול לראות קווי מגמה מאוד ברורים, מה קורה למחירות, מה קורה לרווח, מה קורה להוצאות, מה קורה לתזרים. אתה רואה קווי מגמה ויש לך נתונים לעבוד איתם. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? אמרתי לכם לפני כמה דקות, אם אני רוצה היום לנתח את חברת אוסם, או את שטראוס, או את יוניליבר, או את קוקה קולה, ולעשות לה גם הערכת שווי, אני מסתכלת קדימה, מסתכלת על העתיד של החברה ומנסה להבין מה יקרה בעתיד, אוקיי? כשיש לי שפע של נתוני עבר, קל מאוד, כשיש לך קו מגמה של השנים האחרונות, קל מאוד מהקו מגמה הזה לצאת לעתיד ולנסות להבין אם הקו מגמה יימשך או לא יימשך. ברגע שיש לך קו מגמה של העבר, קל לך ממנו לנסות לגזור, כי תראו, אם אני רואה שהמחירות כל שנה בשנים האחרונות עלו ב-20%, אוקיי? עכשיו מה שאני צריכה לנסות לחשוב ולהבין, אם זה ימשיך בקצב של 20%, לא. אם כן כמה שנים, או שזה יעט, או שזה... ברגע שיש לך קו מגמה של מה שהיה עד היום, קל יחסית לצאת איתו לעתיד, אוקיי? כשאין קווי מגמה בעבר, זה הרבה הרבה יותר קשה. עכשיו אני רוצה לקחת רק חברה אחת מתוך הרשימה הזאת, את קוקה קולה, אוקיי? ולהראות לכם על מה אני מדברת מבחינת קו מגמה קל וברור שיש לה, יש, מה שנקרא, יש מה לעבוד איתו, אוקיי? תראו את קוקה קולה, לקחתי לכם פה שני נתונים הכי גסים שיש, מחירות ורווח נקי. בעצם השורה העליונה של דוח רווח והפסד והשורה התחתונה. המחירות והרווח הנקי, שתי השורות ראשונה ואחרונה בדוח רווח והפסד של קוקה קולה. הנתונים זה במיליארדי דולרים, דורי על קוקה קולה העולמית, אוקיי? הנתונים הם במיליארדי דולרים. קו מגמה מאוד מאוד ברור. תסתכלו על המחירות, הקו מגמה, תסתכלו רגע, הקו מגמה, גם במחירות וגם ברווח דרך אגב, קו מגמה מאוד ברור עד 2012 של עלייה. עכשיו גם כשיש לך, זה אתם חייבים להבין כי זה חשוב בשבילכם, גם כשיש לך קו ברור של עלייה, תסתכלו במחירות,
הקו הוא קו מאוד ברור של גידול עד 2012. כאן הייתה איזושהי עצירה שנה אחת, אוקיי? גם כשיש לך קו מגמה, בתוך הקו מגמה קצת תנודות תמיד יהיו, אוקיי? אין לי בעיה עם פה ושם תנודות, אבל יש קו מגמה מאוד ברור. כנ"ל ברווח, הוא צומח, כאן הייתה שנה אחת חריגה, חבר'ה, הייתה שנה אחת חריגה. מה שגרם פה לקפיצה הזאת ברווח, שוב, מי שיודע לקרוא דוחות כספיים, רואה ישר שבשנת 2010 היה חד פעמי איזשהו רווח, הם מכרו משהו וחד פעמי הקפיצה. מה זה? חד פעמי, רווח חד פעמי, אוקיי? ושוב, כשאתה יודע, חבר'ה, כן, מכל דבר. כשאתה יודע לקרוא דוחות, אתה יודע גם לראות את האייטמים החד פעמיים, וכאן רואים ישר, חבר'ה, רואים ישר בעין שהייתה פה איזו קפיצה. אוקיי? לא זוכר, אתם מכרו איזה נכס, אוקיי? ברגע שיש איזו קפיצה כזאת, אתה הולך ובודק מה קרה. מאוד קל לראות שזה משהו חד פעמי, מתעלמים. משהו חד פעמי רע שאני מתעלמת ממנו, אוקיי? תסתכלו רגע לפה, גם במחירות וגם ברווח, יש מגמת גידול מאוד ברורה עד 2012. עם תנודות קלות זה תמיד קורה, בסדר? 2013-2014 יש פתאום עצירה. יש מה שנקרא קיפאון, איזושהי עצירה. כן? אבל, מה שאני מנסה להעביר לכם, חבר'ה, אם אני עכשיו צריכה לנתח את קוקה-קולה, אוקיי? ולנסות לחזות מה יקרה בקוקה-קולה בעתיד, אוקיי? כדי לעשות את התחזית מה יקרה בעתיד, אני צריכה את נתוני העבר, אני צריכה את נתוני הסביבה, אני צריכה, כמו שאמרתי לכם, הרבה חומר לאבד. אבל, תסכימו איתי, שכשיש קו מגמה כל כך ברור, ואני רואה בדיוק מה קורה עם קוקה-קולה בשנים האחרונות, קל לצאת מכאן יחסית לעתיד ולנסות לנחש מה יקרה. קל, כי יש לך נתונים מאוד ברורים, קווי מגמה שאפשר לעבוד איתם. בסדר? להבדיל אלפי הבדלות. קחו את כל החברות האלה, טוויטר, לינקדין, פייסבוק, גרופון, זינגה, מי שאתם רוצים, כל ההייטקים למיניהם, אוקיי? מה שאנחנו קוראים כלכלה חדשה. בחברות האלה, בואו ניקח רגע את כל מה שאמרתי קודם ונראה פה הפוך. קודם כל השווקים כאן מאוד לא יציבים. מאוד לא יציבים. זה מחר יעלה לשמיים, מחרתיים מתרסק לרצפה. זה עולה ויורד בקצב שקשה מאוד לעקוב אחריו, אוקיי? זה אי ודאות מאוד גדולה. זה שווקים, תסתכלו, הכל רשום לכם כאן. זה שווקים שהם רובם בשלבי בנייה והתהוות. אתה לא יודע מה יהיה עם השוק הזה, אתה לא יודע אם זה יתפוס, אתה לא יודע, אתה מפתח משהו, זה נראה בוננזה, בסוף זה לא בוננזה. יש כל כך הרבה מקרים לחברות שהמציאו דברים שנראה היה שזה הולך להיות העתיד. ולא קרה עם זה מה שחשבו שיקרה. אחת הדוגמאות הכי טובות זה חברת Given Imaging. שמעתם עליה? אוקיי, מה שמי שלא שמע אני אגיד בקצרה, Given Imaging המציאה גלולה קטנה שאתה בולע אותה, יש בפנים מצלמה, אוקיי? בולעים את הגלולה הקטנה עם המצלמה והמצלמה משוטטת לך במעי הגס והמעי הדק ובודקת אם יש גידולים, משדרת את זה למסך מחשב את התמונות, אוקיי? עכשיו, הגלולת מצלמה הזאת אמורה הייתה להחליף בדיקות פולשניות מאוד לא סימפטיות, מאוד מאוד לא סימפטיות, אוקיי? הכל עם בליעה של גלולה. תחשבו, אתה צריך לעבור איזו בדיקה מאוד לא נעימה, מאוד לא סימפטית, ובאים ואומרים לך, עזוב, קח, תבלע את הכדור, שכב במיטה, זה יצלם ואנחנו נדע הכל. איזה כיף, אוקיי? כשגיוון אימג'ינג יצאה לראשונה עם המוצר וקיבלה כבר את כל האישורים להפיץ אותו ולמכור אותו, זה היה ב-2004, אוקיי? ב-2004 גיוון אימג'ינג הייתה על סף פריצה. היא התחילה כבר למכור בשווקים בחול. כל האנליסטים, בלי יוצא מן הכלל, אף אחד לא העז לחלוק על זה. כל האנליסטים צפו שגיוון אימג'ינג הולכת להיות מה שנקרא נוקיה הישראלית. אז, נוקיה אז הייתה שם דבר. כולם אמרו, Given Imaging הולכת להיות נוקיה הישראלית. היא תעשה את הבלתי יומן בוננזה. העריכו את השווי שלה באיזה $1.5 מיליארד. משהו הזוי, אוקיי? עוד לא היה לה כלום דרך אגב, לא רווחים ולא מכירות כלום, כבר העריכו את השווי שלה ב-$1.5 מיליארד. היא עמדה, מה שנקרא, לעשות את הבלתי יומן, כי אני אגיד לכם, מעבר למוצר המהפכני והמדהים, מה שהיה כל כך קריטי באותה תקופה, לא הייתה אף חברה מתחרה שהייתה אפילו קרובה אליהם בפיתוח. אף אחד, הם יצאו עם זה ראשונים, ומעבר למוצר המדהים, הראשוניות בלי תחרות. אז תחשבו, כל האנליסטים פה חגגו בדמיון, אוקיי? מה קרה בסוף? נתונים מאוד נחמדים עד היום, החברה קיימת, מאוד מאוד נחמד, אני לא אומרת שלא, אבל הרווח הכי גדול שלהם בסביבות ה-20 מיליון, זה הרווח הכי גדול עד היום, אוקיי? המוצר מסתבר שיש איתו כל מיני בעיות, אז זה בין שאומרת, לפעמים בהייטק, הדמיון שלנו
הולך ולוקח אותנו לשמיים, והמציאות בסוף מכה בפנים. האי ודאות היא מאוד מאוד גדולה, והשווקים נורא לא יציבים, נורא. זה יכול יום אחד, הבורסה והמשקיעים ינסיקו אותך לשמיים, למחרת הם ירסקו אותך לרצפה, זה עולם שאתה לא יודע לחזות אותו. השווקים מאוד לא יציבים, להבדיל מאוסם, שיאללה, מה יכול לקרות בשוק של אוסם? מה מחר יעלה, ירד בכמה? בשברי אחוזים. פה זה יכול לעלות או לרדת ברגע. זה נורא לא יציב, וכשזה לא יציב, זה מקשה עליי בניתוח. מאוד מקשה עליי, אני לא יודעת מה יהיה, אוקיי? דבר נוסף, אמרנו תחרות. אוסם יודעת בדיוק מי מתחרה בה, היא יודעת מה הוא עושה, היא יודעת איזה סניפים שלו מצליחים. שופרסל, קחו את שופרסל, דוגמה הכי טובה. שופרסל יודעת בדיוק מי מתחרה בה, היא יודעת שיש מגה, היא יודעת רמי לוי, היא יודעת חצי חינם, היא יודעת בדיוק, כל אחד מהם יודעת בדיוק איפה הוא פותח סניפים ואיפה הוא סוגר סניפים, בדיוק היא יודעת מה הם עושים. כאן, מעבר לעובדה שאני לא יודע מי מתחרה בי, יכול להיות ששני חבר'ה עכשיו יושבים בגרה של הבית שלהם והם ממציאים עכשיו את הדבר הבא, יגיעו איתו לשוק דקה לפניי ויעיפו אותי. הרי זה הייטק. כל שנייה שאנחנו מדברים, יש אלפי ממציאים ומוחות שעובדים על הדבר הבא ורק מחכים להגיע לפניך לשוק איתו. מי שמגיע דרך אגב ראשון, לוקח בדרך כלל את כל הקופה, האחרים לא. לפעמים יש מקדימים את השוק. בסדר, נכון, אבל זה עולם בעייתי, אז אני לא יודע מי המתחרים, אני לא יודע על מה הם עובדים. אני לא יודע אם הם ייצאו לפניי או לא ייצאו, זה מה שנקרא כל הזמן נושפים לך בעורף. כל הזמן. התחרות פה היא בלתי נסבלת. גם כשאתה מצליח להשיג את כולם ולהיות ראשון, אתה כל הזמן יודע שעוד שנייה ימציאו את הדבר הבא ויהיה משהו יותר טוב, אתה חייב להיות עם יד על הדופק. עוד דבר, טעם הצרכנים. זוכרים שאמרנו שבאוסם וקוקה קולה וזה, מה כבר הצרכנים יכולים לרצות? כאן הצרכנים כל דקה רוצים משהו אחר. להפך, כאן הטעם שלהם, זה הדבר האחרון שיציב, זה הטעם של הצרכנים. אתם כל שנייה רוצים משהו אחר. אתם יודעים שסטיב ג'ובס, אותו גאון שכבר דיברנו עליו, אתם יודעים מה הוא אמר פעם? משהו מאוד מאוד חכם בעיניי, וזה גם ככה הוא הוביל את אפל לאורך כל השנים. הוא שאלו אותו פעם, איך אתה עושה את זה? איך אתה חושב כל פעם על המוצר הבא וכל פעם מביא? הוא אמר, תראו, אני לעולם, לעולם לא יעשה סקר צרכנים ודעת קהל ולך ישאל את הצרכנים מה הם רוצים. אף פעם אני לא אעשה את זה. למה? כי הם יגידו לי מה הם רוצים. ואז אני אלך למעבדה ואני אתחיל לעבוד על זה. עד שאני אוציא את זה, הם ירצו משהו אחר. הם כל שנייה רוצים משהו אחר. אני לא יכול לעשות עכשיו סקר צרכנים מה אתם רוצים. אתם מדמיינים עכשיו איזה אייפון, אני אלך לייצר לכם. עד שאני אביא את האייפון, תרצו משהו. הוא אמר, אני מכתיב להם מה הם רוצים. אני הודעתי להם שהם רוצים סמארטפון. עד 2007, דרך אגב, אנחנו כולה ב-2015-16 עכשיו, 7-8 שנים אחורה לא היה סמארטפון. הסמארטפון הזה, סטיב ג'ובס, יום בהיר אחד בשנת 2007, ואני בזמנו, בדיוק בזמן הזה, גרתי בארצות הברית, הוא פשוט הנחית עלינו את המוצר הזה, והודיע לנו שזה מה שאנחנו רוצים. אז בהתחלה היו סקפטים, ואמרו זה יהיה רק למנהלים, זה רק אנשים, מה שנקרא, רק VIP יקנו את הדבר הזה. מי ידע מה הולך להיות עם הדבר הזה, שזה הולך לכבוש את כל העולם. אבל זו הייתה הגדולה של סטיב ג'ובס. הוא אמר, אני יודע שהטעם של הצרכנים בתחום הזה כל שנייה מתהפך. הם כל רגע רוצים משהו אחר. לא שואל אותם מה הם רוצים. אני מכתיב מה הם רוצים. אני אגיד להם מה הם רוצים. הם רוצים סמארטפון, אחר כך הם רוצים אייפד, אחר כך... אני אגיד להם מה הם רוצים, וככה זה בעצם עובד עד היום. העולם הזה זה עולם שבו הטעם של הצרכנים כל שנייה משתנה. אתה לפעמים עובד על משהו ומפתח משהו, ועד שאתה מגיע איתו כבר לשלבים הסופיים, הצרכן כבר לא מעוניין. אוקיי? תבינו, זה מאוד מאוד קשה לעבוד עם חברות כאלה, כי האי ודאות פה היא בלתי נסבלת. אמרנו לגבי נתונים, שפע נתוני עבר, זוכרים את קוקה קולה? איזה קו מגמה ברור ונחמד היה לי שם? בואו תראו את חברת גרופון. ממש, לקחתי יחסית עוד את גרופון, שזה עוד יחסית בקטנה. בואו תראו את גרופון, את הנתונים שלה, את ההבדל העצום מקוקה קולה. דבר על זה. אני סתם. רק כי זה תמיד מדברים על מחירות ורווח, אבל יש מיליון דברים אחרים, אוקיי? תסתכלו רגע, קודם כל בואו נתחיל ממה שבולט לעין. אין רווחים. גרופון זה חברה שמעולם לא הרוויחה, אפילו לא סנט. היא רק מפסידה, לפעמים מפסידה יותר, לפעמים מפסידה פחות, אבל היא רק מפסידה. הם עוד לא הרוויחו עד היום אפילו לא סנט אחד. בסדר? זה מה שבולט לעין, זה כבר אמרנו. תסתכלו רגע. מקווים להרוויח בסופו של דבר. כל החברות האלה מתחילות מהפסדים. השאלה היא אם יש עתיד. תסתכלי שמבחינת מחירות יש להם מחירות של יותר מ$3 מיליארד, זה יפה מאוד. זאת אומרת, התקווה היא להרוויח. הם לא מרוויחים, אז כאילו משהו שם לא טוב. לא, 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 זה מאפיין את כל החברות האלה בתחילת דרכן. מאפיין את כולן. השאלה אם אני רואה אור בקצה המנהרה או לא, זאת השאלה. שנייה. לא דווקא, כאן היו ממש קטנים, פה יותר גדולים, פה... הפסד, הפסד זה הפסד, זה כבר לא משנה לי אם הוא גדול או קטן, הפסד זה הפסד, אוקיי? קודם כל שהחברה רק מפסידה עד היום ולא הרוויחה עד כה שקל,
כבר יש לי בעיה כשאני באה לנבא את העתיד, האם היא תרוויח מתישהו, ואם כן מתי, אני צריכה לנסות לנבא אם זה יהיה בטווח של עוד שנתיים או עוד שלוש או עוד חצי שנה, זה משהו שצריך לתת עליו את הדעת. מה גם דרך אגב, אנחנו נלמד פה ניתוח דוחות, יחסים פיננסיים, תשואה להון, שולי רווח, דברים מהסוג הזה, בשביל לחשב את הדברים האלה אתה צריך רווח. אם אין רווח, אין את היחסים הפיננסיים האלה, ואתה בעצם בניתוח שלך נתקע בחוסרים שאתה צריך איכשהו להתגבר עליהם. זאת אומרת, קודם כל אין רווחים, מה שבקוקה קולה לא הייתה בעיה כזאת, פה אין רווחים, זה כבר בעיה. לגבי המחירות גם יש בעיה, אוקיי? תסתכלו על המחירות, הזוי לחלוטין, הזוי. זה התחיל ממחירות מאוד מאוד קטנות, יופי, 1.5 מיליון, מצוין, פתאום קפיצה של אלפי אחוזים בשנה אחת ל-313 מיליון, שנה אחרי זה קפיצה של עוד כמה מאות אחוזים ל-1.6 מיליארד, וזהו, מרגע זה זה נרגע. מרגע זה אנחנו עוברים לקצב איטי, אוקיי? שנת 2012 זה צומח פה בעוד כמה עשרות אחוזים, שזה נחשב לחלוטין איטי אחרי מה שהיה קודם, ומפה זה כבר ממש נעצר, תקוע, לא זז לשום מקום. אוקיי? לא, חבר'ה, קודם כל תבינו דבר אחד, אתם צודקים שבהייטק, אוקיי? החברות האלה מנסות להגיע לרגע הפריצה, זה נכון. ברגע שיש פריצה, קחו חברות כמו גוגל, קחו אפל, פייסבוק, כל אחת מהחברות האלה. ברגע שאתה מגיע, פייסבוק דרך אגב זה לא לגמרי מדויק לגביה, אבל לגבי גוגל בטוח. כל חברה כזאת של הייטק, אם היא מצליחה להגיע לרגע של הפריצה הגדולה, של הצמיחה של המאות אחוזים, זה לא אמור להיגמר אחרי שנתיים. צמיחה של מאות אחוזים בחברות האלה נמשכת כמה שנים טובות עד שזה מגיע לעצירה. זה תמיד מגיע לאיזושהי עצירה. שממאות אחוזים זה נהיה עשרות אחוזים, כי אני תמיד אומרת את זה. אני תמיד אומרת לכולם, חבר'ה, להכפיל מ-8 מיליון ל-16 מיליון, זה יותר קל מאשר להכפיל מ-800 מיליון ל-1.6 מיליארד, וזה בטח יותר קל מאשר לקחת 8 מיליארד ולהכפיל את זה ל-16 מיליארד. ככל שאתה נהיה יותר גדול, הקצב גידול להמשיך להכפיל כל שנה זה מאוד קשה, זה אין ספק. אבל... מה זה, מה זה? אני יכולה להגיד לכם שבכל החברות ההייטק למיניהן שהגיעו לשלב הפריצה של המאות אחוזי צמיחה, זה לקח כמה שנים טובות לפני שזה העת. זה לא אמור להעת אחרי שנה או שנתיים, ממש לא. אם זה מעת אחרי שנה או שנתיים, זה לא סימן טוב, אוקיי? וכאן, חד משמעית, העתה מ-2012. עכשיו, תבינו דבר אחד, אם אני עכשיו צריכה לנתח את גרופון, מה יהיה בעתיד? חבר'ה, מה יהיה בעתיד? מאוד קשה לי לדעת מה יקרה מבחינת רווחים, כי כרגע אין רווחים. גם מבחינת המחירות קשה מאוד להבין מה הולך כאן. תשימו לב כמה דברים שכתבתי לכם. זאת חברה שאין לה פטנט. אתם יודעים מה זה גרופון, נכון? קופונים. אין לה פטנט. מלא מתחרים. בלי סוף. והכי חשוב, אין חסמי כניסה. כל אחד מכם יכול מחר בבוקר להחליט שהוא נכנס לתחום הזה של הקופונים. איזה חסמי כניסה בדיוק יש? אין חסמי כניסה, שום דבר לא יכול למנוע ממני מחר בבוקר להחליט שאני נכנסת לזה, חוץ מאשר השיקול דעת העצמי שלי. שום חסמי כניסה, מאוד מאוד קל להיכנס לתחום, יש להם בלי סוף מתחרים. למרות זאת, תבינו את העולם, אני מנסה תחושו קצת איזה עולם ביזרי מדובר פה. חברת גרופון, הנפיקו אותה בשנת 2011 ב-12.7 מיליארד דולר שווי. שנת 2011, תראו, זה שנת 2011. עם הנתונים האלה היא הונפקה לפי שווי של 12.7 מיליארד, כשהחברה לא מרוויחה אפילו סנט, אוקיי? כשיש לה מחירות של 1.6 מיליארד, מונפקת לפי 12.7 מיליארד. היום, שהשווי כבר נחתך בהמון והיא שווה סדר גודל של 2 מיליארד דולר, אנשים אומרים לי, אוקיי, אז הנה, אז השווי נחתך. היא שווה 2 מיליארד דולר? על מה? חברה ממשיכה להפסיד, הפסדים לא מבוטלים, והנתוני מחירות שלה לא מודדים במיוחד, אוקיי? זה לגמרי נעצר ורואים את זה, אוקיי? דרך אגב, כשהייתי עושה מראה את הנתונים האלה לסטודנטים שלי לפני שנתיים, שלוש, והיינו עוצרים פה, ב-2012, ואני הייתי אומרת להם שיש פה עצירה, הם היו אומרים לי, לא, למה את אומרת עצירה? זה בכל זאת, היו עושים לי ישר במחשבון, מחשבים, עדיין גדל פה באיזה, לא יודעת מה, 50%. הייתי אומרת להם, רבותיי, זה הצירה. ה-50% כאן, אחרי מה שקרה פה, זה נעצר. ו-2013-2014 רק מוכיחות שצדקתי במה שאמרתי, זה נעצר. ב-2012 יש הצירה מאוד ברורה, אוקיי? החברה עדיין שווה 2 מיליארד דולר, ואני שואלת את עצמי, עדיין סוחרים בלפי שווי של 2 מיליארד דולר? אין רווחים עדיין, ואיפה העתיד, לאן זה הולך, אין חסמי כניסה, מיליון מתחרים, אין פטנט, לא ברור לאן זה הולך. תבינו שלנתח חברה כמו גרופון זה סיוט של כל אנליסט.
אוקיי? לעומת זאת, לנתח את קוקה קולה, הרבה יותר קל. תנו לי את הנתונים של קוקה קולה, אמרתי לכם, זה תמיד הרבה עבודה, אבל בסופו של דבר, כשאני אשים מחיר, מה שנקרא, הערכת שווי על קוקה קולה, ועשה את הניתוח, אני אגיש אותו בביטחון מלא ללקוח. אם תתנו לי לעשות אותו דבר על גרופון, אני אשדר ביטחון עצמי באותה מידה, זה בטוח. אבל אני לא אהיה מאוד בטוחה ב-100% לגבי מה שאני אומרת, כי זה מה שנקרא ניסיון פה לחזות את הבלתי נודע. הייטק. 2000, זה גם נכון, נכון. ההייטק, תבינו, זה עולם. גולת הכותרת של ההייטק, גולת הכותרת של ההייטק, זה אי ודאות. האי ודאות בתחום הזה ובעולם הזה היא מעל הכל. ולכן כל כך קשה לנתח חברות כאלה. לעומת העולם הישן של פעם, של התעשייה ומסחר ושירותים, שזה עולם שיחסית קל לעבוד איתו ולנתח אותו. חברת כמו אפל, כן, כי חברת כמו אפל כבר יש לה... כן, היא גם לא... זה לא ההייטק הזה של הסטארט-אפים, שזה בתחילת דרכו עם איזה רעיון, זה כבר הייטק הרבה יותר מבוסס, אז יותר קל לעבוד. הבטרות של הקורס שלנו זה שוב, בגדול, להקנות לכם. אני רוצה שאתם תצאו פה מהקורס הזה בסוף הסמסטר, שאתם יודעים לפתוח דוחות של חברה, יודעים לקרוא, דוח רווח והפסד, מאזן, תזרימי מזומנים, ולקרוא, הכוונה שלי שאתם יודעים מהקריאה הזאת להבין איפה החברה נמצאת, לדעת לחשב כל מיני יחסים פיננסיים ומדדים וחישובי מגמות, לקרוא את הדוחות, להבין איפה החברה נמצאת ואיפה היא עומדת, לאן היא הולכת בעתיד הקצר, בטווח הקצר הארוך, וכמובן לעשות גם בסופו של דבר הערכת שווי. הניתוח דוחות הוא ההקדמה להערכות שווי, ולכן זה הסדר הטבעי של הדברים. אנחנו בעצם רוב הקורס, אוקיי, רוב הסמסטר, אנחנו נצטרך כל הזמן להדגים על דוחות כספיים של חברות, ואני בחרתי את חברת אוסם כדי להדגים עם הדוחות שלה לאורך כל הסמסטר, מסיבה מאוד פשוטה שאוסם והנתונים שלה הם מאוד קלים להצגה ולהבנה, וכל מה שאני צריכה בעצם להראות נמצא שם, ולכן הדוחות שילוו אותנו משך הסמסטר יהיו הדוחות של חברת אוסם. לסיכום שנת 2014 מן הסתם, הדוחות שמסכמים את 2015 יצאו רק בשלב מאוחר יותר, במרץ 2016, אחרי שאנחנו כבר נהיה הרבה אחרי הקורס. ולכן אנחנו עובדים עם הדוחות של אוסם לסיכום 2014. מה כוללים הדוחות שמוציאה אוסם? הדוחות שאוסם מוציאה כוללים בעצם חמישה חלקים. החלק הראשון זה דוח תיאור עסקי התאגיד. אני רוצה רגע להסביר מה זה בדיוק דוח תיאור עסקי התאגיד ומה הוא מכיל. אז קודם כל, דוח תיאור עסקי התאגיד נקרא גם בשפת היום-יום דוח ברנע. אתם תשמעו לפעמים את המושג הזה, דוח ברנע. בשנת 2003 או 2004 הייתה ועדת ברנע, ובוועדה הזאת החליטו שכל חברה ציבורית באשר היא חייבת להוציא מאותו רגע ואילך את דוח תיאור עסקי התאגיד. זה דוח שמחויב אך ורק בחברות ציבוריות. אוקיי? אז דוח תיאור עסקי התאגיד או דוח ברנע זה דוח שחייבות להוציא רק חברות ציבוריות, חברה פרטית לא צריכה להוציא את הדוח הזה. ומה הדוח הזה מכיל? אז קודם כל מדובר בדוח ארוך, גדול, סדר גודל של 70, 80, לפעמים אפילו 100 עמודים, אוקיי? והדוח הזה בעצם מכיל מידע מכל וכל על החברה ועל הסביבה הכלכלית והעסקית שלה. כמו שאמרתי לכם קודם, אי אפשר לנתח היום חברה בלי לקרוא את דוח תיאור עסקי התאגיד, במלואו, כל ה-100 פלוס מינוס עמודים. מה הוא מכיל? אוקיי, זה מכיל קודם כל מידע על החברה, תחומי הפעילות והעיסוק שלה, מה היא בדיוק עושה, קצת היסטוריה אפילו על החברה, איזה מוצרים היא מייצרת. במקרה של אוסם למשל, המוצרים גם מקוטלגים לפי קטגוריות, יש מזון בטמפרטורת החדר, יש מזון קפוא, יש חטיפים, אינפורמציה על המוצרים של החברה, כולל קטלוג אם יש צורך, מידע על הענף, מגמות התפתחות בענף בשנים האחרונות, על המתחרים של החברה, על הספקים, על הלקוחות, סיכונים שהחברה עומדת בפניהם, אסטרטגיה העסקית של החברה המפורטת בדוח תיאור עסקי התאגיד, ואפילו בנוסף לכל זה, החברה נותנת שם איזשהו צפי לגבי העתיד, לגבי הבאות. אוקיי? עכשיו תמיד כאן נשאל את השאלה, אנשים אומרים לי, רגע, אז למה אנחנו קוראים בכלל לדוח תיאור עסקי התאגיד וכל כך מייחסים לו חשיבות אם החברה מוציאה אותו? למה אנחנו קוראים את הדוח הזה כל כך באדיקות ומתייחסים אליו כל כך ברצינות אם החברה מוציאה אותו? אנשים אומרים לי, אם החברה מוציאה, היא יכולה לכתוב על עצמה מה שבא לה שם.
אז אתם צודקים, החברה יכולה בעיקרון לכתוב מה שבא לה, למרות שיש קווים מנחים מה צריך להיות כתוב בדוח תיעוד עסקת תאגיד ומה לא, צריך לדבר על המתחרים, צריך לדבר על הענף, צריך לדבר על לקוחות, הספקים, יש ראשי פרקים מאוד מאוד ברורים מה צריך להיכנס לתוך הדוח. חוץ מזה, החברה לפעמים מתפלק לה, מה שנקרא, סופרלטיב על עצמה, מתפלקות למחמאות, צננו את זה החוצה. אתם מספיק גדולים, מספיק מבוגרים, כדי לדעת מתי החברה מחמיאה לעצמה, ואת כל המחמאות האלה אתם יכולים לסנן החוצה, אוקיי? כל שאר הדברים זה מה שנקרא חומר יבש. דברים שמחייבים את החברה לדווח עליהם, אם זה מתחרים, אם זה לקוחות, אם זה ספקים, אם זה ענף, אם זה שווקים. דברים שהחברה מחויבת לדווח בצורה אובייקטיבית. ואיפה שהיא הופכת להיות לא אובייקטיבית, ומה שנקרא מחלקת לעצמה מחמאות וסופרלטיבים, צננו את זה, לא צריך את זה, אוקיי? אתם תדעו לסנן את זה בעצמכם, אתם לא צריכים אותי בשביל זה, אבל חוץ מזה, לחלוטין מידע שאנחנו צריכים, כן, החברה נותנת לנו אותו, וטוב שכך, כי מי יודע יותר טוב ממנה על השווקים שלה, ועל המתחרים, ועל הלקוחות, ועל הספקים, מי אם לא היא תספק לי את המידע הזה, אוקיי? עכשיו, כשאמרתי לכם שאי אפשר לנתח היום חברה בלי הדוח הזה, ואני אסביר לכם רגע למה. קחו למשל את המאזן של החברה. במאזן יש דיווח על המלאי של החברה. בסדר? נניח שאני רואה במאזן של החברה שהמלאי גדל מ-2014 ל-2015, המלאי גדל ב-40 מיליון שקל. עכשיו תבינו דבר אחד, כשאני רואה שהמלאי גדל נניח בסכום כזה, 40 מיליון שקל, הרבה כסף, זה תמיד מדליק לנו נורה אדומה. למה מדליק לי נורה אדומה? מה אכפת לי שהמלאי גדל? תמיד כשמלאי גדל בסכומים גדולים, הנורה האדומה נדלקת מסיבה מאוד פשוטה. אנחנו תמיד חוששים אולי החברה קנתה יותר מדי מהספקים בטעות, אולי היא בעצמה יצרה בטעות יותר מדי. החשש הוא תמיד שאולי היא תיתקע אחר כך עם המלאים האלה ולא תצליח להיפטר מהם, ואז מה קורה למלאי שאתה לא מצליח להיפטר ממנו? או שאתה מוכר אותו מאוד בזול, או שאתה נתקע איתו עד שהוא הופך להיות מלאי מת. ומלאי מת, מה עושים? לוקחים, זורקים לפח ומוחקים אותו ומכירים בהפסד. אוקיי? זאת אומרת, כשאני רואה הצטברות של מלאים משנה לשנה, זה מדליק לי נורה אדומה, כי תמיד החשש שלי שאחר כך המלאים האלה יהפכו להיות מלאים מתים, ואז אתם יודעים, מלאי מת זה הפסד וזה ממש לזרוק לפח. זה יכול להיות גם מלאי שהערך שלו יורד, אבל גם כשהערך שלו יורד צריך להוריד ולהכיר בהפסד. בסדר? עכשיו, כשאני אומרת שזה מדליק נורה אדומה, זה לא אומר שקטסטרופה קרתה. זה רק אומר שצריך לבדוק. עכשיו, מה זה אומר לבדוק? הבדיקה יכולה לעלות אחת משתי מסקנות. או שהגידול במלאי הוא באמת מדאיג, באמת יש סיבה לדאגה ויש סיבה להטריע על זה. או שהגידול במלאי הוא לחלוטין לגיטימי ונכון ונובע מסיבות מניחות את הדעת. בסדר, סתם אתן לכם דוגמה. למשל, אם הגידול במלאי הוא מדאיג, מתי הוא יכול להדאיג? אם למשל אני רואה שנכנס מתחרה חדש לשוק והוא נוגס לחברה נתחי שוק ולכן נתקעת עם מלאים, זה יכול להיות מדאיג. אם עכשיו הכלכלה במצב לא טוב ואתה במשק, כולם מוכרים פחות, גם החברה מוכרת פחות, בגלל זה נתקעת עם מלאים, יכול להיות מדאיג. אם החברה הוציאה ליין שלם של מוצרים פגומים ולכן נתקעה איתם במחסן, יכול להיות מדאיג. זאת אומרת, גידול במלאי, יש לי נורה אדומה, אני מתחילה לבדוק. הבדיקה יכולה לעלות מסקנה שבאמת יש כאן משהו בעייתי ומטריד שאני צריכה לתת עליו את הדעת. לעומת זאת, יכול להיות שאני אבדוק ואני אגלה שגידול במלאי הוא לחלוטין סביר. למה? כי החברה, או למשל, הנה, דוגמה טובה. יש עכשיו צמיחה, המשק צומח, מוכרים יותר. כשמוכרים יותר, גם צריך להגדיל מלאים. כדי למכור יותר, אתה צריך גם להגדיל את המלאים במחסן, כי אם הלקוח ייכנס ויגיד, אין את המידה שלי בדיוק במכנסיים על המדף, יש לך במחסן, אם אני אגיד כן, הוא יישאר, אם אני אגיד לא, הוא ילך למתחרים שלי. אוקיי? זאת אומרת, גם כשאתה מוכר יותר, צריך להגדיל מלאים, אז יכול להיות שאם החברה מוכרת יותר, היא מגדילה מלאים, ואז זה לגיטימי. אולי החברה יוצאת לשווקים בחול. אם היא יוצאת לשווקים בחול, היא צריכה גם לייצר יותר למלאי, אין מה לעשות, לקראת היציאה לשווקים בחול. אם החברה הוציאה עכשיו ליין חדש של מוצרים, ליין חדש של מוצרים, זה גם עוד מלאי מאותו ליין חדש של מוצרים. זאת אומרת, גידול במלאי יכול להיות משהו חיובי ומניח את הדעת והכל בסדר, גידול במלאי יכול להיות גם משהו מדאיג. אם אני רואה שהמלאים של החברה גדלו משנה אחת לשנה שנייה ב-40 מיליון שקל, נדלקת לי נורה אדומה, אני צריכה לבדוק. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר לבדוק? לבדוק זאת אומרת להתחיל לשאול שאלות ולנסות לענות עליהם. למשל, שאלה ראשונה שאני אשאל, איזה סוג מלאי מדובר? האם מדובר בגידול במלאי של חומר גלם? האם זה גידול במלאי תוצרת גמורה? האם זה גידול של תוצרת בתהליך? האם זה גידול של חומרי אריזה? גידול במלאי, קודם כל השאלה באיזה סוג מלאי מדובר. עכשיו, גם את זה אני אסביר רגע. אם זה גידול בחומר גלם, למשל, יכול להיות שהחברה, למשל, קנתה עכשיו הרבה חומרי גלם, כי כל המומחים אומרים שמחירי חומרי הגלם שלה עומדים לעלות בעתיד, והיא לכן עכשיו קנתה בכוונה הרבה, כי זה זול, יכול להיות, ואז זה בסדר. אוקיי? אם הגידול הוא במלאי תוצרת גמורה, אז יכול להיות שיש בעיה, אבל אני צריכה לבדוק. אז קודם כל, באיזה סוג מלאי מדובר? אוקיי? דבר שני, האם יש על המלאי הזה התיישנות טכנולוגית או לא? היום התיישנות טכנולוגית זה דבר קריטי. על מזון, למשל, אין התיישנות טכנולוגית, אבל על כל מיני רכיבים אלקטרונים יש.
אוקיי? דבר נוסף, מה? יש פג תוקף. נכון, יש פג תוקף. אז הנה, זו השאלה הבאה, מה אורך חיי המדף, אוקיי? האם יש התיישנות טכנולוגית או לא, אוקיי? הדבר שני, אמרתם מזון יש פג תוקף, אז זה באמת השאלה הבאה, מה אורך חיי המדף של המוצר? יש לו אורך חיי מדף של יומיים, של שבועיים, של חודשיים, של חצי שנה, של שלושה חודשיים, אורך חיי מדף, מאוד מאוד חשוב, אוקיי? דבר נוסף, מה קורה אצל המתחרים? גם אצלהם המלאי גדל ב-40 מיליון או ב-50 מיליון או ב-20 או ב-100 מיליון, אם גם אצל המתחרים גדל המלאי, יש מצב שיש כאן משהו ברמת הענף, משהו קורה בענף. אם אצל המתחרה לא גדל, אז באמת אולי משהו ספציפי בחברה, צריך להבין מה. זאת אומרת, כדי להבין אם הגידול במלאי, הגידול במלאי כשלעצמו, כמספר, גידול של 40 מיליון, תכלס לא אומר לי כלום. חוץ מלהגיד שגדל, יופי, חוץ מזה זה לא אומר כלום. המספר כשלעצמו לא אומר כלום. אתה צריך להבין את הגידול, וכדי להבין את הגידול הוא מחיובי או שלילי, צריך לשאול שאלות. לחקור עוד יותר. לחקור, בדיוק. למה אמרתי שאי אפשר לנתח בלי דוח תיאור עסקי התאגיד? חלק גדול מהשאלות ששאלתי עכשיו, התשובה עליהם תהיה בדוח תיאור עסקי התאגיד. אם תקראו את דוח תיאור עסקי התאגיד, לפחות חלק מהתשובות תקבלו. אוקיי? זאת אומרת, שאתה מנתח דוחות של חברה, המספרים כשלעצמם, כל מה שאני יכולה להגיד זה גדל, קטן, נשאר יציב. אבל להבין למה זה גדל, או למה זה קטן, או למה זה נשאר יציב, ולאן זה הולך, זה רק בקריאה של המסביב, ודוח תיאור עסקי התאגיד זה המקום הראשון שאליו אני הולכת, כדי להבין מה קורה מסביב, להבין מה קורה בענף, להבין מה קורה אצל המתחרים, להבין מה קורה עם היחסים שלי עם הלקוחות, להבין מה קורה עם הספקים, כדי להבין את כל המסביב, אני מתחילה קודם כל בדוח תיאור עסקי התאגיד. זוכרים שאמרתי לכם קודם, שהיום באינטרנט יש המון מידע? הרבה לפני האינטרנט. אני קודם כל, כשאני באה לנתח חברה, דבר ראשון שאני עושה, כדי להכיר את החברה, מה היא עושה, מי נגד מי, מה הולך מסביב, דבר ראשון שאני עושה, אני פותחת את דוח תיאור עסקי התאגיד. קודם כל, 100 עמודים האלה שהחברה מספקת לי, או 80, לא משנה, זה א' ב', מתחילה משם. מבטיחה לכם, כל חברה שאתם תזרקו לי את השם שלה כרגע ונסחרת בבורסה, אם תשבו היום בערב, תקראו את דוח תיאור עסקי התאגיד שלה, אחרי שעה, שעתיים שתסיימו לקרוא, אתם יודעים על החברה הזאת המון. פי אלף ממה שידעתם שעה, שעתיים קודם. זה, אין לכם מושג כמה אינפורמציה הדוח הזה נותן. ולכן כשאתה מנתח חברה, אתה לא מתחיל לפני שאתה קורא דוח תיאור עסקי התאגיד. זה קודם כל בראש ובראשונה. אתה, לפני זה, אתה ממש לא יודע כלום. אחרי הקריאה, אתה, כבר יש לך איזושהי התחלה. אתה יודע המון המון דברים, לא רק על החברה, גם על כל המסביב, והמסביב הזה הוא מאוד מאוד חשוב. בסדר? כן. תראה, יש בחשבונאות, בגלל זה אמרתי... לא, כאילו, שנראה לי את המתחרים למשל, שמוכשבת שהולכת לשם, כאילו... אז אוקיי, התשובה שלי מתחילה אותו דבר. יש בחשבונאות דבר שנקרא עקרון הגילוי המלא והנאות, אוקיי? זאת אומרת, הגילוי אמור להיות גילוי מלא ונאות, אתה לא אמור לשחרר אינפורמציה שאמורה להטעות מישהו, לא אמור להיות, אוקיי? אם יש, מי שמבקר זה תמיד אחד ממשרדי רואי החשבון שעושה את הביקורת לחברה. אם יש, המשרדי רואי החשבון בדרך כלל הם מבקרים את הדוחות הכספיים, פחות את המלל. אם יש, לא כל כך מבקרים את החלק הזה. אם יש שחרור מידע כזה שאמור להטעות מישהו, זה לא גילוי מלא ונאות, ומן הסתם, אם במידה, אם וכאשר יתגלה, יכולים לתבוע את החברה. בסדר? היא לא... פולקסווגן היום, זה דוגמה. לא אמורה... לא אמורה. היא לא אמורה, הגילוי אמור להיות מלא ונאות, כי אחרת אתה מסתכן בחשיפה ובתביעות. בסדר? יש רשות לניירות ערך. מידע צופן עתיד, אתה אף לא יודע מה היא שם מפנטזת. בגלל זה אמרתי, שאלתם אותי קודם, העניין הזה שהחברה מוציאה את האינפורמציה, יש הרבה פעמים לאנשים בעיה, כי אומרים לי, אבל החברה הוציאה, והחברה, כמו שאתה אומר, היא יכולה קצת, היא יכולה, גם בדוחות הכספיים, כמו שאנחנו כבר הבנו, יש מצב שעושים את זה. אין לנו שליטה על הדברים האלה, אוקיי? ואם החברה, תראו, איפה שזה מאוד בולט לעין, שהיא עכשיו מספרת סיפורים ומגדילה את עצמה וזה, אז אמרתי לכם, תזהו את זה לבד ותסננו. זה לא מאוד מסובך. איפה שזה לא ברור אם זה היא מספרת ואנחנו יכולים ב-100% להיות בטוחים, זה מסוג הבעיות שאנחנו נתקלים בהם כשאנחנו מנתחים חברה, ואמרתי לכם, מה אני עושה עם זה? לא עושה עם זה כלום, כי אין לי מה לעשות עם זה. אני בתור אנליסטית מקבלת את הדוחות שהחברה מוציאה, עם הטוב ועם הרע, ועם הידיעה שכן יש גם קוסמטיקה וניהולי רווחים, ויש כן אולי גם מקומות שבהם החברה מייפה קצת ומספרת, אפילו בחלק של הבלה בלה, אולי היא מספרת דברים שאולי... אני לוקחת בחשבון שזה יכול להיות, למרות ששוב, איפה שזה הברברת, מה שנקרא, דוח תיאור עסקי התאגיד, יש קווים מנחים מאוד ברורים מה צריך להיות בדוח הזה. אוקיי? מעבר לזה, יחסית קל לזהות את זה.
אוקיי? אבל דברים ספציפיים, סטנדרטיים שצריכים להיות שם יש, וזה מאוד אינפורמטיבי, כן. אני מסתכל על זה במספר אבסולוטי, או אני מסתכל על שיעור הגידול במלאי, לעומת שיעור גידול בצמיחה של החברה? אני, כשאני אעשה את הניתוח המלא למלאי, אז אני תמיד אבדוק אותו ביחס למחירות. בסדר? נסתם. כי אמרתי, המחירות, גם אם גדלות, גם אם קטנות, זה יוביל לגידול במלאי. תמיד ביחס למחירות, יש דבר כזה, אמרתי לכם שנלמד יחסים פיננסיים, אחד היחסים הפיננסיים שאנחנו בודקים נקרא ימי מלאי. והימי מלאי בודק את המלאי ביחס למחירות תמיד. בסדר? כן. מי כותב את זה? הכלכלנים? את הדוחות? ההנהלה עם אנשי הכספים. הדוח תיאור הסביר. זה הכל אותו דבר, גם את הדוחות הכספיים, גם את הדוח, זה ההנהלה עם אנשי הכספים יושבים ומכינים את הדוחות. אוספים את כל האינפורמציה ומכינים את הדוחות. כשאני אומרת אנשי כספים, אז כמובן מלווה את ההנהלה, עורך דין, רואה חשבון, כלכלן, ההנהלה עם כל אנשי הכספים שיועצים מכל הכיוונים. יש עורך דין שיועץ לך בדיוק מה כן מה לא, יש רואה חשבון שיועץ לך מה כן מה לא. למשל, בכל הנושא של הניהולי רווחים והקוסמטיקות שדיברנו, אוקיי? יש גבול מסוים שעד אליו, בגלל שחוקי החשבונאות מאפשרים את זה, יש גבול מסוים שאפשר למתוח אותו עד מידה מסוימת, היועצים יגידו לך כמה למתוח ואם כן או לא, אוקיי? זאת אומרת, כל הנושא גם של הקוסמטיקה וגם של ניהולי רווחים, איפה שאמרנו קודם שיש את המשחקים האלה, זה מסיבה מאוד פשוטה שהחשבונאות, העקרונות החשבונאים, הכללים החשבונאים, התקינה החשבונאית מאפשרת את זה. ואיפה שהיא מאפשרת, צריך לדעת כמה מותר לי למתוח. הרואה חשבון, העורך דין, הם כולם יגידו לי כמה אני יכול למתוח ואיפה עובר הגבול. כי ברגע שהם אומרים לי פה עובר הגבול, זאת אומרת שאם אני עוברת הגבול, אני עוברת לפלילי. כל עוד יש גבול ואני לא עוברת אותו, אז אני לא בתחום הפלילי. ברגע שאני עוברת את הגבול הזה, אני הופכת להיות פלילי, וזה לא רצוי. בסדר? אבל זה הכל החברה, הנהלה, פלוס אנשי כספים. דוח הדירקטוריון, זה הדוח פעם. דוח הדירקטוריון היה הדוח הכי חשוב, אוקיי? היום הוא ירד מגדולתו. למה הוא ירד מגדולתו? בגלל שהכניסו את דוח ברנע, את דוח תיאור עסקי התאגיד, אז דוח הדירקטוריון היום הוא משני יותר. סדר גודל של 15-16 עמודים, זה פחות או יותר הסיפור. זה הכל ביחד. כל הדבר הזה באוסם, 232 ב-2014. דוח הדירקטוריון, 15-16 עמודים, זה כל הסיפור. גם כן, דרך אגב, מחויב רק בחברות ציבוריות, פרטיות לא צריכות אותו. מה יש בתוך דוח הדירקטוריון? אז יש שם, קודם כל, תופתעו לראות שבארבעה או חמישה עמודים הראשונים של דוח הדירקטוריון, יש תקציר של דוח תיאור עסקי התאגיד, עיקרי הדברים, אוקיי? עיקרי הדברים מתוך דוח תיאור עסקי התאגיד נמצאים בחמישה עמודים הראשונים של דוח הדירקטוריון. עכשיו פה אני מבקשת מכם, אוקיי? אם אתם באים לנתח חברה, זה לא חטא ועונשו עכשיו בתיכון שאמרו לכם לקרוא וקראתי את התקציר. זה לא, אוקיי? אתה רוצה לנתח חברה, אתה רוצה לעשות עבודה כמו שצריך, אתה קורא את כל דוח תיאור עסקי התאגיד. אל תגיד לי, קראתי פה את ארבעה עמודים תקציר. זה לא מספיק, אוקיי? פה זה משהו בין 80 ל-100, אוקיי? ארבעה, חמישה עמודים פה, אבל זה מסכם את עיקרי הדברים מדוח תיאור עסקי התאגיד. אם אתה רוצה תזכורת, מה שנקרא, תמציתית, משהו קצר, יש פה. דבר נוסף, יש פה מידע על הפעילות הכלכלית של החברה בשנה האחרונה. למשל, באוסם, הם מראים מה קרה למחירות בשנים האחרונות לעומת המחירות בענף המזון. אוקיי? דברים מהסוג הזה. יש כאן גם תמצית של הדוחות הכספיים הרבעוניים. זאת אומרת, מידע פיננסי וכלכלי, עוד אקסטרות למיניהן. כן. דוקטור עסקי, לא כל פעם קודם זה מחדש, רק מהשני. נכון. דוקטור עסקי. אני בא לקרוא את זה, אז קראתי את זה לפני נכון. שאלה. תראה, למשל, אנחנו מסיימים את הסמסטר בינואר, נכון? כבר שנת 2016 בפתח וזה, ואין עדיין דוחות שמסכמים את 2015. למרות שכבר אנחנו גולשים, בקורס הזה, גולשים ל-2016, אני עדיין עובדת עם הדוחות של 2014, כי 15 לא יצאו עד מרץ, אוקיי? בכל מה שקשור למידע הפיננסי, אוקיי? העובדה שאין לי סיכום של 2015 קצת מפריע. יש לי שלושה רבעונים ראשונים, יופי, אבל אין את זה. בכל מה שקשור לדוח תיאור עסקי התאגיד, זה בסדר לקרוא גם את זה של 2014, כי כמו שאמרת, דוח תיאור עסקי התאגיד זה מידע איכותי. זה הרבה על המסביב, על המתחרים. צריך לקרוא אותו מההתחלה עד הסוף. לא אמרתי להקדיש הרבה זמן. אם לוקח לך לקרוא את ה-80 עמודים רבע שעה, טוב לי, אוקיי? לקרוא. אני מניחה שאתה בסופו של דבר תעשה את זה. תראה, יש בדוח תיאור עסקי התאגיד, בגלל שזה 80-100 עמודים, יש גם דברים נורא משעממים, שתכלס אתה אומר, מה אין את הסבתא שלי, זה לא עוזר לי בכלום. תדלק. זה לשיקולך כבר, כמה אתה קורא בעיון. יש דברים למשל שהם יהיו מאוד חשובים לך, כל הנושא של מתחרים למשל. תמיד סטודנטים אומרים לי, רגע, ואיך אני יודע מי המתחרים העיקריים, איך אני מאתר אותם? קודם כל תקרא את דוח תיאור עסקי התאגיד, החברה מציינת שם מי היא רואה כמתחרים שלה. קודם כל. תראה מי היא מגדירה כמתחרים שלה, משם תתחיל. אם אתה מחפש את המתחרים, להשוות אליהם, קודם כל תסתכל שם, יש לך ראשי פרקים, תראה איפה היא מדברת על המתחרים.
תיגש לשם ותראה. או דברים שקשורים ללקוחות או לסיכונים, הרבה פעמים שואלים על הסיכונים של החברה. יש פרק נפרד, דברת רק על הסיכונים. אז כמה בעיון לקרוא כל דבר, אם לדלק פה ושם, לשיקולך כבר בהתאם לניתוח שאתה עושה. בסדר? אבל הרעיון הוא שלא תיקח את ארבעה עמודים בתחילת דוח הדירקטוריון, תקרא אותם ותגיד, סיימתי. הרבה דברים יש שם שהם חשובים. בסדר? אז זהו, זה דוח הדירקטוריון הוא דוח קטן. אני כבר אומרת, שני אלה ביחד זה חובה לקרוא. חובה, אתה מנתח חברה, אתה לא יכול לא לקרוא את דוח תיעוש עסקי התאגיד ודוח הדירקטוריון, זה א' ב' בניתוח חברה, תתחיל מזה. אחר כך דבר איתי על דוחות כספיים ועניינים, אבל תתחיל מלהכיר את החברה ואת הסביבה שבה החברה פועלת, זה נורא נורא חשוב, שני הדוחות האלה, בסדר? דירקטוריון ופרטים נוספים לתאגיד. החלק השלישי זה דוחות כספיים, אוקיי? זה החלק שעליו אנחנו כל הזמן מדברים, זה מה שאומרים לך, זה מה שעושה רואה חשבון. זה הדוח רווח והפסד, המאזן, דוח על השינויים בעון העצמי ודוח תזרימי מזומנים. ארבעה דוחות כספיים, מספרים, תוצאות פיננסיות של החברה, זה פה. פלוס ביאורים. עכשיו כאן חשוב לי מאוד שתבינו משהו. באוסם, חלק ג' של הדוחות הכספיים פלוס הביאורים, כל הדבר הזה זה משהו כמו 60 עמודים. מתוך ה-60 עמודים, 10 אולי זה הדוחות עצמם, המספרים, אוקיי? כל ה-50 עמודים האחרים זה מה? ביאורים. הביאורים זה חלק בלתי נפרד מהדוחות. להפך, כל המידע נמצא בביאורים. בתוך הדוח עצמו אין מקום לשים הסברים. אתה רוצה הסברים? לך לביאורים, בביאורים יש לך את כל ההסברים שאתה רוצה. ושוב, הביאורים מבארים את הדוחות הכספיים. את הרווח והפסד, את המאזן, את התזרימי מזומנים, חלק בלתי נפרד. וגם פה, הביאורים נורא נורא חשובים. אתם זוכרים את הדוגמה שנתתי קודם עם החברה שהמלאי שלה גדל ב-40 מיליון? זוכרים שאמרתי לכם שאחת השאלות שהכי חשוב לשאול זה באיזה סוג מלאי מדובר? זה חומר גלם שגדל? זה תוצרת גמורה? דבר ראשון, איזה סוג מלאי מדובר? כי שוב, אם זה חומר גלם, אז זה בדיקה אחת שאני צריכה לעשות. אם זה תוצרת גמורה, זה בדיקות אחרות. קודם כל, איזה סוג מלאי? לך לביאור של המלאי, ליד המלאי יש הפניה לביאור 8, 9, זה תלוי בחברה, אוקיי? אתה הולך לביאור המתאים, ושם כתוב לך בדיוק כמה מתוך המלאי זה חומר גלם, כמה תוצרת בתהליך, כמה תוצרת גמורה, כמה חומרי אריזה, בלה בלה בלה, ואז תוכל לראות הגידול של 40 מיליון, אם זה חומר גלם, או שתוצרת גמורה, או שתוצרת בתהליך, או תוצרת בדרך, לא יודעת, קנויה. בסדר? הביאורים הם חלק בלתי נפרד מאוד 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 חשובים. לא לדלג עליהם, הם חלק קריטי בהבנת הדוחות והתוצאות הכספיים. בסדר? הלאה. סעיף ד' פרטים נוספים על התאגיד, אני אגיד את זה מהר כי הוא דוח שהוא פחות קריטי. כשאתה מנתח חברה, דוח פרטים נוספים על התאגיד זה מהדוחות הפחות קריטיים, אבל יש שם מידע שהחוק מחייב את החברה לתת על בעלי מניות, על חברי דירקטוריון, על השקעות, דברים מהסוג הזה. אני קוראת לו דוח פיקנטריה. מה? למה? א', בדוח הזה יש את המשכורות של חמשת הבכירים. אם אתם במקרה מכירים אישית את חמשת הבכירים בחברה, אתם יכולים לדעת בדיוק כמה הוא מרוויח, רשום שם. אוקיי? משכורות חמשת הבכירים, אוקיי, נמצאות. דבר נוסף, למה אני קוראת לזה דוח פיקנטריה? אמרתי לכם שצריך לתת שם אינפורמציה על חברי דירקטוריון ועל בעלי מניות. זה ממש אינפורמציה ברמה הזאת שכל חבר דירקטוריון רשום איפה הוא גר, למי נשוי, כמה שנות לימוד יש לו, איפה הוא למד, איזה תארים יש לו, כמה ילדים יש לו, ממש ברמה הזאת, אוקיי? זה הדבר היחידי אולי שלו. ממש ברמה הזאת, לכן שוב, האם הוא נורא קריטי לנו ברמת הניתוח? פחות, אוקיי? אבל לפעמים יש שם מידע על השקעות, דברים מהסוג הזה, שאני יכולה להפיק ממנו תועלת. הרבה פעמים, למשל, יש שם גם יכול, גם יכול. למרות ששוב, אני לא יודעת עד כמה יפרטו לך דבר כזה, אבל אולי ברמה של, את יודעת, לקבל כיוון. כן. אבל זה, אל תדאגי, זה יהיה, זה כבר יגיע לעיתונים עם זה. זה יגיע לתקשורת עם זה ברמה הזאת, שצריכים לדעת, כן. איזה מידע על השקעות? השקעות של החברה. מידע על השקעות מהותיות, מהותיות של החברה, בסדר? אבל שוב, ברמת הניתוח הוא דוח פחות קריטי. והדבר האחרון זה הצהרה על אפקטיביות הבקרה הפנימית על הדיווח הכספי. בכל חברה יש מה שנקרא בקרה פנימית. שוב, מישהו בתוך החברה, יש, אני רוצה שתבינו דבר אחד, כשהחברה מוציאה דוחות, הם עברו ביקורת של רואי חשבון, בסדר? אבל הרואי חשבון שעשה את הביקורת על הדוחות ובדק אם הכל נראה לו תקין, זה רואי חשבון חיצוני, אוקיי? הוא לא עובד בחברה, הוא חיצוני, הוא עושה ביקורת והוא עובר על הכל, והוא עושה בדיקות מדגמיות, והוא בעצם בסוף חותם אם הכל נראה לו בסדר או שיש איזושהי בעיה, בסדר? בכל חברה יש אבל גם מנגנון של בקרה פנימית,
אוקיי? ההצהרה הזאת, סעיף ה, זה משהו חדש שהתווסף בשנים האחרונות. זה הצהרה של החברה עצמה, מנהלי החברה מוציאים כאן איזושהי הצהרה שהבקרה, בדיוק, שהבקרה הפנימית בחברה עובדת כמו שצריך, עשתה את העבודה שלה כמו שצריך, המנהל עשה בקרה על הבקרה הפנימית, זאת אומרת שהבקרה הפנימית בתוך החברה אפקטיבית ועובדת כמו שצריך ונעשתה כמו שצריך וההנהלה בעצם פיקחה על העניין הזה. בסדר? זה משהו חדש שהסיבה שהוא נוצר זה בדיוק בגלל כל הדברים שדיברנו עליהם קודם, כל מיני קוסמטיקות ומשחקים ודברים כאלה שנעשים. ההצהרה הזאת בעצם, במובן מסוים כמו שאמרו כאן, מפילה איזושהי אחריות על ההנהלה ועל מקבלי ההחלטות בחברה. ברגע שיש הצהרה בכתב, אנחנו אחראים על האפקטיביות של הבקרה הפנימית בחברה, זה יוצר איזושהי מחויבות, איזשהו, מה שנקרא, אחריות על, על מי שחתום על ההצהרה הזאת. בסדר? זהו, עכשיו שוב, הדוחות האלה של אוסם הם ילוו אותנו כל הסמסטר. מן הסתם, רוב הזמן אנחנו נהיה על הדוחות הכספיים של אוסם. אתם יכולים לראות את הדוחות האלה באתר של הבורסה, מי שעד היום לא נכנס, מומלץ להיכנס, האתר של מאיה, יש לכם את הכתובת למטה. תקלידו פשוט בגוגל מאיה בעברית ותקבלו דבר ראשון את האתר הזה. אפשר לראות דוחות של חברות ציבוריות באתר של הבורסה. יש לכם גם את הדוחות של אוסם באתר עצמו, כבר שמתי לכם באתר, שיהיה לכם קל, מי שמתעצל ללכת לאתר של הבורסה. האתר של הקורס הוא מעודכן, יש בו המון חומרים. באמת, אני משתדלת כמה שיותר לשים לכם חומר שלא יהיו בעיות. הסילבוס המעודכן כמובן נמצא. התרגילי בית, אני, מה שנקרא, מעדכנת אותם מסמסטר לסמסטר, אז היא מעלה אותם בהדרגה. המצגות שלי עולות בהדרגה לאתר. פרקי קריאה בחשבונאות פיננסית, זה מי שרוצה לקרוא, מה שנקרא, קצת לחדד את נושא החשבונאות הפיננסית מדי פעם, כן? תרגילי בית אני אפתור בכיתה. בסדר? אני אפתור ואני אשים לכם גם את הפתרון באתר. בסדר? לא תהיה בעיה. פרקי קריאה בניתוח דוחות, זה בעצם שני החלקים האלה, זה בעצם פרקים מתוך ספר שאני שותפה לכתיבה שלו, הוא עוד לא יצא לאור, אבל מאחר שאני שותפה שם, אני יכולה לשים לכם את זה באתר. קריאה, מה שנקרא, שאין אותה בחוץ, זה רק לכם, כי אתם לומדים אצלי, ושוב, זה ספר שאני שותפה בכתיבה שלו, ולכן זה יכול לעזור. דוחות כספיים של אוסם שמתי לכם, מילון עברי-אנגלי, יש כאלה שזה לא שפת האם שלהם עברית, והם צריכים את המושגים באנגלית. דוחות של אנליסטים, דוגמאות לדוחות של אנליסטים, שמתי לכם באתר, מסיבה מאוד פשוטה, שבהמשך, בעיקר כשנתחיל לדבר על הערכות שווי, חשוב להסתכל על דוחות של אנליסטים, ולדעת איך הם נראים, ומה יש שם, א', ב'. הנחיות, איך מאתרים דוחות כספיים ודוחות של אנליסטים. יש לכם הנחיות באתר איך לאתר לבד את הדברים האלה. זה מאוד חשוב. זוכרים שדיברנו קודם קצת על הנושא של כלכלה חדשה מול כלכלה ישנה? בואו נראה קצת את הנושא הזה של כלכלה חדשה מול ישנה. שוב, זה הכל בסופו של דבר מתקשר לדברים שאתם תראו כאן תוך כדי הסמסטר, כשממש תשבו ותעשו את הניתוחים עצמם. כדי לדבר איתכם על כלכלה חדשה מול כלכלה ישנה, אני בחרתי שלוש חברות, אוקיי? אחת מהן זאת אוסם, שזה לגמרי כלכלה ישנה, הכי מסורתית, הכי, מה שנקרא, של פעם, אוקיי? חברה תעשייתית מסורתית שמייצרת מזון. החברה השנייה שלקחתי היא טבע. טבע, בעיניי תמיד יש לי איזושהי... כן, תמיד טבע. יש כאלה שאומרים לי, מה פתאום? טבע זה כלכלה ישנה, זה תרופות. זה נכון, ויש כאלה שאומרים לי, רגע, אבל טבע זה לגמרי הייטק הזה היום, עם כל הפיתוחים והטכנולוגיה וזה, ואני אומרת, זה גם נכון. זאת אומרת, טבע באיזשהו מובן מבחינתי, איזשהו תפר כזה, היא, אני יותר נוטה לקרוא לה כלכלה ישנה, אבל היא לא ספק בחזית הטכנולוגיה היום, והיא משהו, איזשהי סוג של תפר כזה. כי היום חברות של תרופות, הם הרבה פעמים משייכים אותם דווקא להייטק, כי היום התרופות, כל העולם הזה של התרופות והביומד והביוטכנולוגיה הוא לחלוטין בחזית. אז טבע, בוא נגיד, היא איזשהו תפר כזה בין עולם ישן לעולם חדש, וצ'ק פוינט, שזה לחלוטין עולם חדש, זה לחלוטין כלכלה חדשה, זאת חברה שמתעסקת באבטחת מידע באינטרנט, חברת הייטק לחלוטין, כלכלה חדשה פרופר. בסדר? עכשיו, כשאנחנו מנתחים חברה, אנחנו תמיד מחפשים חברות דומות להשוות אליה. זאת לא המטרה שלי פה. לקחתי חברות ממש לא דומות. בסדר? אוסם, דרך אגב, כשבאמת מנתחים אותה ורוצים חברות להשוואה, למי משווים? לשטראוס. אוקיי? לא השוואה מושלמת, אבל ברמת המשק הישראלי זאת ההשוואה הכי טובה שיש לי. בסדר? אין לי שום חברה אחרת שמספיק טובה להשוואה עם אוסם. אוסם ושטראוס הם לא אותו דבר, שטראוס זה בעיקר מחלבות. אוקיי, ואוסם זה ממש לא. כן, שטראוס עדיין. שטראוס גרופ. שטראוס גרופ. מה זה? שטראוס היא הרבה יותר מחלבות, אוקיי? הרבה יותר בכיוון ההוא, ואוסם ממש לא.
אבל מבחינת הסדר, שטראוס גם יותר גדולה מאוסם, אוקיי, אבל יש הרבה תחומים מקבילים, למשל בקפה, בכל מיני דברים, יש להם הרבה הקבלות. ושוב, בהינתן שאנחנו בישראל, משק מאוד מאוד קטן ומאוד לצערי לא תחרותי, אוקיי, מאוד ריכוזי, אתה לפעמים צריך להסתדר עם מה שיש. ואוסם, כשאתה מנתח אותה, ההשוואה הכי טובה שיש בישראל זה לשטראוס. אם הייתי באמריקה, עכשיו הייתי מוצאת השוואה הרבה יותר טובה. בסדר? אבל בישראל אין השוואה יותר טובה. אוסם מושוות לשטראוס. בסדר? זה אם אני מנתחת עכשיו את אוסם וצריכה חברה דומה להשוות אליה, אז אני אשווה לשטראוס. כאן זאת לא המטרה שלי. המטרה שלי פה היא בכוונה לקחת חברות מאוד שונות אחת מהשנייה, משלושה תחומים שונים, ולהראות את ההבדלים. בסדר? לא ברמה של השוואה למשהו דומה, אלא בדיוק ההפך. בואו נתחיל מאוסם. היא הראשונה. אוקיי. קודם כל קצת הרקע על אוסם. נכיר אותה עוד הרבה במהלך הסמסטר, כדאי שתדעו עליה דבר או שניים. קודם כל, אוסם היא היום כבר לא בדיוק חברה ישראלית, היא נמצאת בשליטה, לחלוטין שליטה, כמעט 64% בידי נסטלה. נסטלה זה קונצרן שוויצרי, רב-לאומי, בינלאומי, תקראו לו שאתם רוצים. עד סוף 2013 הם החזיקו כמעט 54%, ואז דן פרופר מכר את כל המניות שלו לנסטלה, ואז הם הגדילו את הנתח שלהם לכמעט 64%. ברגע שזה עובר את ה-50%, זאת שליטה. אוקיי? שליטה מלאה. ולכן גם קודם הייתה שליטה מלאה, גם עכשיו זה לא משנה. אוסם נשלטת שליטה מלאה על ידי נסטלה, שהיא חברה שוויצרית. בכלל, אוסם תכלס כבר לא חברה ישראלית היום. היא נוסדה ב-1942, התחילו בייצור של יטריות ומאפים. עם הזמן קנו את טבעול, קנו את צבר, קנו את בונג'ור, אסיס, בית השיטה, נוגה גלידות, מטרנה ועוד הרבה הרבה אחרות, אני פה ציינתי. מה זה? לאו דווקא מתחרות, חברות בענף המזון. חברות בענף המזון. אוסם, דרך אגב, זאת חברת החזקות, לכל דבר יש לה, לא יודעת אם אתם יודעים, נדמה לי 47 או 48 חברות בנות. זאת לגמרי חברת החזקות, עם 47 או 48 חברות בנות, זה חברת החזקות לכל דבר. אבל אם תשימו לב, כל ה-47 או 48 החברות האלה זה רק במזון. היא לא הלכה לשום כיוון אחר, אוסם, לא ניסתה ללכת להלבשה ולא לנדלן, ולא... היא רק בתחום המזון. זו חברת החזקות שכל כולה במזון, והיא קנתה עם השנים הרבה חברות מזון. בסדר? היא מייצרת היום מעל 2,000 מוצרים, אוקיי? 11 מפעלים. זאת חברה ענקית, יש לה גם, תכף נדבר על זה, יש לה היום גם פעילות בחול, מה שהוזנח במשך הרבה מאוד שנים. היום היא בעצם הולכת לכיוון הזה של לצאת לשווקים בחול. מייצרת היום, אם התחלנו מטריות ומאפים, אז היום זה יטריות ומאפים ופסטות ומרקים וקורנפלקס וקפה ותחליפי בשר וסלטים ו... מה לא? מעל 2,000 מוצרים, חברה ענקית. בסדר? עכשיו אני רוצה שתראו את הנתונים של אוסם. אני רק אגיד בזריזות, דן פרופר, האיש והאגדה, מזוהה עם החברה הזאת יותר מכל אחד אחר. הוא היה שנים המנכ״ל של החברה, היום הוא יושב ראש הדירקטוריון שלה. כל המהלכים המשמעותיים באוסם, כולל ההשתלטות של נסטלה, אוקיי? וכולל ההשתלטות של אוסם על טיבול ועל צבר ועל בונג'ור, כל המהלכים הענקיים שאוסם עשתה בשנים האחרונות, זה הכל הוא. אוקיי? הכל הוא יזם, הכל הוא... מה זה? גד ודן, אבל גד בזמנו זיוו את שניהם, זאת אומרת, מה שנקרא, שלחו אותם הביתה, ואז כשאוסם התחילה להידרדר, הם קראו לשניהם לחזור, גד פרופר אמר שיש לו עסקים... לא עד כדי כך, אבל סוג של... גד פרופר אח שלו אמר שיש לו עסקים פרטיים, הוא לא מעוניין לחזור, והוא חזר. חזר, ובאמת כל המהלכים של השנים האחרונות, המרכזיים והחשובים באוסם, זה הכל יוזמות שלו. אין מישהו שמזוהה עם החברה הזאת יותר ממנו. בסדר? הוא עדיין שם, אבל הוא היום יושב ראש הדירקטוריון, כבר לא המנכ״ל. מי שממנכ״ל את החברה זה איציק צייג, הוא החליף לפני לא מזמן את גזי קפלן שנפטר. אתם רואים, הוא לפני זה היה משנה למנכ״ל של אוסם, והמנכ״ל של אוסם ישראל, ומנכ״ל של נס... קיצור, הם עוברים מתפקיד לתפקיד מן הסתם. אלה שני אנשי המפתח בחברה. אלה התוצאות של אוסם, ושוב, אני הולכת אתכם פה כרגע ממש על הכי פשוט בעולם, השורה העליונה בדוח רווח הפסד מכירות, והשורה התחתונה בדוח רווח הפסד רווח נקי. כל מה שבין לבין, אני כרגע לא מתעסקת, בסדר? ויש מלא דברים בין לבין, אבל בואו נלך על הפשוט. אלה התוצאות, בואו נסביר למה אתם רואים פה, בסדר? בואו נתחיל מהמכירות, בסדר? המכירות של אוסם ב-1998, לקחתי פה 16 שנה, זה המון זמן, בסדר? אף פעם, דרך אגב, כשמנתחים חברה, לא הולכים כל כך הרבה אחורה. הניתוח הוא 3-4 שנים אחרונות, גג, אין צור... למה? כי מה היה לפני 10 שנים? בדיוק, מה היה לפני 10 שנים זה מעניין אותי היום? 3-4 שנים אחרונות זה מעניין, מה שהיה לפני זה לא מעניין בדרך כלל, בסדר? אבל פה המטרה שלי אחרת היא להראות לכם משהו מאוד מסוים.
16 שנה, 1998, מחירות של 1.7 מיליארד בשקלים הכל, ושנת 2014, מחירות של קצת יותר מ-4 מיליארד. זה בערך פי 2.5, מלמעלה עד למטה, תעשו את החישוב, זה בערך פי 2.5, בסדר? זה מאוד נחמד, זה מאוד נחמד. לא יותר מזה, זאת אומרת, אני אגיד את זה, בוא נראה שנייה, בוא נראה רגע את הרווחים גם, כשיהיה מסודר. הרווח ב-98 היה 82 מיליון, היום הוא מגרד את ה-400, תעשו חישוב, זה בערך פי 4.5, פי 5, בערך פי 5, משהו כזה. אתם איתי? אוקיי. אז המחירות בערך פי 2.5, הרווח פחות פי 5, זה סדר גודל. אמרתי, מאוד נחמד, אבל כשמסתכלים על זה משנה לשנה, אוקיי, וגם בסך הכל, זה קצב מאוד איטי. קצב הצמיחה, גם במחירות וגם ברווח, קצב איטי עד יציב אפילו, אפשר להגיד. יש כאלה שאומרים אפילו, אני לא ישבתי לבדוק את זה, כי צריך לשבת פה שנה, יש כאלה שאומרים שאם מנטרלים את רכישת החברות שהיו במהלך השנים, אז קצב הגידול הוא פחות או יותר מקביל לקצב גידול האוכלוסייה. זה מאוד מאוד לאט, מאוד לאט. זה מאוד... זה לא חברת צמיחה. אני לא יודעת להגדיר לך למה הייתי קוראת גידול מהיר. זה גידול איטי עד יציב. אם אתה מנטרל ויש לך בערך קצב גידול אוכלוסייה, זה מאוד מאוד לאט. זה איטי עד יציב אפילו. זה מאוד לאט. בטח. די. אין להגדרות, אין. בניתוח דוחות ובערכות שווי, אתם תלמדו את זה, תמיד תקבלו את התשובה, גם ממני, גם מכל אחד אחר. אין בניתוח דוחות, הגדרות, מה גדול ומה קטן, אין דבר כזה. זה כל מקרה לגופו. את כל חברה שתקבלי את הנתונים שלה ותבואי לנתח אותה, זה סיפור אחר, אין לה אף שתי חברות דומות בשום דבר, אוקיי? אין. זה פחות או יותר דומה. אבל ביחס מחירות, אנחנו נכיר שינוי מחירות. עזבו את היחס, אני תכף, אני אתייחס אחר כך לרווח מול מחירות, תכף מתייחס לזה, אבל כרגע לא רוצה להתייחס לזה. שנייה, תהיו איתי רגע, כן. יש לי שאלה. במחירות אני מבין שהמחירות גדלות, כי הם רוכשים חברות, אז בין היתר זה מגדיל להם את המחירות, כי הם מוכרים מאוד מוצרים. גם את הרווח. עכשיו, את הרווח גם, אבל מאיפה הם מורידים את הרכישה? הרי הרכישה נעשתה במזומן. מאזן. הרכישה נרשמת במאזן? רכישה של חברה זאת השקעה. השקעה זה במאזן. השקעות זה במאזן. לא. אתה לא רואה דבר כזה בדוח רווח ההפסד, אלא אם כן מפחתים את ההשקעה. כשקונים חברה מסוימת, הרישום של הסכום העצום ששילמת נרשם במאזן כנכס, חברת בת. אני שואל כדי לראות, יש פה התקדמות. לא, זה, במובן הזה, מה שאתה מקסימום תראה כאן זה איזושהי הפחתה, איזשהו פחת. את הרכישה עצמה אתה רואה רק במאזן כנכס, חברת בת, היא נרשמת בצד הנכסים. אל תיכנסו עכשיו לקטנות, אני בכוונה לא מכניסה אתכם, אנחנו ניכנס מספיק לכל הפיץ' אפ קייס האלה ושגע אתכם עם זה, אוקיי? בואו כרגע הכי קל, אני עושה לכם רק סתכלו במחירות ורווח, בלי לשבור את הראש יותר מדי, בסדר? קצב הגידול במחירות וברווח כאן הוא קצב איטי, אוקיי? ואני מגדילה אפילו, אומרת איטי עד יציב. מחירות גדולות פי 2.5, תוך 15-16 שנה, זה לאט. הרווח פי 4.5-5, גם לאט. בעצם מה שזה אומר על אוסם זה ש... הפוטנציאל פה בשוק המקומי כבר די מוצא. תחשבו גם רגע על הרעיון, ראיתם את מי קנתה, את טיבול ואת צבר ואת אסיס ובית השיטה ובונז'ור ומתי, קנתה כל מה שרק אפשר לקנות. את מי היא עוד תקנה, אוקיי? את שטראוס הרי לא ייתנו לה לקנות, גם לא ייתנו ואלה שממונה על הגבלים עסקיים, הוא לא ייתן לענקיות האלה לקנות אחת השנייה ולהתחבר, הוא לא ייתן להם, אוקיי? כנראה. בקטנות, את מי עוד אפשר לקנות? עכשיו אני אשאל אתכם עוד דבר, אז נניח יקנו עוד מישהו, ימצאו עוד מישהו קטן לקנות ועוד מישהו קטן ויקנו. אוקיי, גם במהלך ה-16 שנה האלה הם קנו חברות, הם קנו את טיבול, הם קנו את צבא, הם קנו חברות, ובכל זאת, אני לא רואה כאן איזה בוסט, אני לא רואה כאן איזה משהו שעורר את הנתונים האלה, מה שנקרא, באופן מאוד משמעותי במהלך השנים האחרונות. זה 15 שנה, זה המון זמן. אף אחד לא מסתכל בדרך כל כך הרבה שנים אחורה, אוקיי? והיא צומחת בקצב יחסית איטי, זה בעצם אומר דבר מאוד פשוט, שהפוטנציאל בשוק המקומי די מוצא כבר. זאת אומרת, את מי עוד תקנה? מה עוד? אני אומרת, מה עוד תייצר? כבר עשית במבה, דחפת בתוך הבמבה קרם נוגעת, דחפת בתוך הבמבה קרם במבה, דחפת כבר רוב שאפשר בתוך הבמבה, ועשית... מה עוד? מה עוד שייתן בוסט לנתונים האלה? אז תגידו לי, אבל רגע, אפשר עוד לזה, אפשר עוד... אפשר הכל, אבל היא כבר עשתה הכל גם. ואם היא עשתה כבר הכל, וזאת התמונה, שזו תמונה דרך אגב נהדרת, אני חלילה לא מזזה את הנתונים נראים טוב, אבל הקצב צמיחה הוא קצב צמיחה איטי יחסית, אין פה איזה וואו גדול, אין מה לעשות. זה המצב. כן. המחיר מניה שלהם, מה, לאורך כל השנים לא בדקתי כמה זה. עלתה בכפול חמש.
לא, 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 לא סביר להניח. לא, התנודות באוסם הן יחסית קטנות, אוקיי? זאת חברה ששווה היום 8 מיליארד שקל, כמעט 8 מיליארד שקל, פחות או יותר 2 מיליארד דולר. חברה מאוד מאוד גדולה, מאוד יפה. אין מה להגיד, אבל הקצב צמיחה הוא קצב צמיחה יחסית איתי. אתם יכולים לראות, עשיתי לכם פה את הניתוח קצת מעבר. אז אם אני מסתכלת בשנים האחרונות, תסתכלו כאן, המחירות גדלו בממוצע ב-4.6% לשנה. תנקו מזה 2% אינפלציה? פחות או יותר 2.5% ריאלי גידול במחירות בשנה. לא יכולה לבוא ולהגיד לי שזה המון. זה לאט, אוקיי? אם זה 4.5% גידול במחירות בשנה בממוצע, נקו מזה אינפלציה של 2% בשנה בערך, זה מה שנשאר. אוקיי, אותו דבר הרווח. הרווח גדל בערך 6.5% בממוצע לשנה. תנקו את 2% אינפלציה, אז הוא צומח ב-4, 4.5% בשנה. קצב איטי. כן. אתה מנקה את האינפלציה. בעיקרון, אם יש אינפלציה משמעותית, אז תמיד אתה רוצה לנקות אותה בכל סקטור. השנים האחרונות האינפלציה היא מאוד מאוד נמוכה, אפסית, 1-2% גג. אז זה לא כל כך קריטי, אבל את האינפלציה אנחנו מנקים תמיד, כי אנחנו רוצים לראות ריאלי, בניקוי עליות המחירים. כי זה לפי סקטור, לא? כי נגיד לך, בגלל של תרופות, עכשיו זה לא עכשיו בגלל של גלאזי, כן, נכון, אבל אתה תמיד מנקה את האינפלציה שהיא בעצם איזשהו מדד שלוקח את כל סוגי המוצרים ביחד ומשקלל אותם לפי איזשהו חישוב. כן, כן. אם אתה רוצה גידול ריאלי, אתה מנקה מזה את האינפלציה. בלי קשר לאיזה סוג מוצר מדובר. פשוט מנקה אותה וזהו. ואז אתה רואה מה הגידול מעבר לאינפלציה. בסדר? מה שכן אני יכולה להגיד לכם על אוסם, שבשנת 2008 סוג של התעוררו, אוקיי? הבינו שהם הזניחו שווקים בחול כבר הרבה מאוד שנים. לא יצאו לחול ולא ניסו שום דבר בחול, והתחילו לעשות משהו. קנו בשנת 2008 חברה בשם טרייב, זאת חברה אמריקאית, חברה אמריקאית שמייצרת סלטים, חומוס, טחינה וכן הלאה. אוסם קנתה אותם במטרה להיכנס לתחום הזה, יש פה בארץ, היא נמצאת בתחום הזה בגדול עם צבר, בחול לא, אז הם החליטו לא לעשות את זה עם צבר, אלא לקנות חברה מקומית שקוראים לה טרייב ולנסות דרכה להיכנס לשוק הזה. שאלה מצוינת, אני כבר מתייחסת. בסוף הם לקחו את סברה ואיחדו את זה, וקראו לזה סברה. לא, לא, אוי ובואי, חס וחלילה. חבר'ה, סברה זה של שטראוס. חכה עוד שנייה, כבר אני מדברת על זה תכף. חכו, חכו, יש לי שקף על זה, אני נורא אהבת את אלה שאומרים על זה, יש לי שקף, ריבש לי שקף, חכו עוד שנייה. מה זה? לא, לא, כי אני תכף אסביר לכם למה. אבל הם קנו את חברת טרייב, שוב, חברה אמריקאית במטרה, אולי, שוב, קיבלו שכל, הבינו שאולי הדרך להיכנס לשוק הזה בארצות הברית הוא על ידי חברה אמריקאית מקומית. הם קנו דרך אגב עוד שתי חברות, אחת חברה שקוראים לה ירדן, חברה באנגליה שמייצרת מזון כשר, שוב, חברה שנמצאת באנגליה, פועלת באנגליה, הם קנו אותה, וחברה שנקראת פוד טק, שזה כמו טבעול, מייצרת תחליפי בשר, אבל אמריקאית. אתם יודעים שטבעול מאוד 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 מצליחה, איפה? באירופה, אוקיי? טבעול בארצות הברית לא תפס. טבעול תפסה ביג טיים באירופה, באירופה ממש, אתה יכול להיכנס לסופרמרקטים, לראות במקפיא מוצרים של טבעול. בארצות הברית, וכאחת שגרה שם 6 שנים, אולי? אוקיי? לא יתפוס. כי הם אוהבים בשר. בדיוק. דרך אגב, זה ידוע שבטיבול יושבים כל היום ומתפעלים שיהיה באירופה איזה פרה משוגעת, כי ברגע שיש פרה משוגעת, זה דבר ידוע. בטיבול המחירות קופצות, כל פעם שיש את המגפה של הפרה המשוגעת באירופה, המחירות של טיבול נוסקות לשמיים. תבינו שטיבול באירופה, אם אתה נכנס לסופר, פותח את המקפיא, אתה תראה את המוצרים. בארצות הברית, אני אומרת לכם, גרתי שם 6 שנים, פעם אחת לא יצא לי לראות מוצר אחד של טיבול במקררים. אין. אבל אוסם אומרת, אולי זה ילך עם חברה שמייצרת תחליפי בשר מקומית אמריקאית שנקראת פוטק, קנו אותם. זאת אומרת, אוסם היום מבינה שלצאת לשווקים בחול זה כיוון שהוזנח, ואולי זה הכיוון שייצר כאן איזשהו בוסט. עכשיו, אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד לגבי השוק בחול. גם אם יוצאים לשווקים בחול וגם אם ננסה דברים בחול, אתם חייבים להבין דבר אחד, העולם, לצערנו, העולם לא מחכה לאוסם. העולם לא רק יושב וממתין שם ומחכה שאוסם תגיע. כמה שאנחנו חושבים שהמוצרים הם נהדרים ונפלאים, העולם, שזה בעיקר ארצות הברית אירופה, הוא ענק והתחרות היא אדירה ויש להם שם הכל. יש להם הכל. אני יכולה להגיד לכם שאני בתור אחת שגרה בארצות הברית 6 שנים. אני החלטתי באיזשהו שלב לעשות ניסוי, כי אני כל השנים מטריד אותי משהו אחד, ועד היום זה קצת מטריד אותי, אבל היום פחות. לאוסם יש מוצר אחד שנקרא במבה. מוצר מהפכני.
כל ישראלי גדל עליו, כל אימא שהתינוק שלה מתחיל לאכול אוכל מוצק, דוחפת לו במבה, אם יש לו אלרגיה לבוטנים או לא, היא אפילו לא בודקת. למה? כי הבמבה הוא שם בפה, הוא לא יכול להיחנק מזה. למה? כי זה נמס. אני יכולה להגיד לכם בתור אחת שכבר עברתי את השלב הזה, כשהילד מתחיל לאכול מוצקים, דבר ראשון דוחפת לו במבה ביד, כי הוא יכול לתפוס את זה, הוא שם בפה וזה נמס על הלשון, הוא לא יכול להיחנק מזה, אוקיי? אז במבה, וכולנו גדלנו על זה בדיוק מהסיבה הזאת, וכולנו מאוד אוהבים במבה. תמיד הטרידה אותי השאלה למה אוסם לא לוקחת את הבמבה ויוצאת איתה לארצות הברית. למה? כי האמריקאים גדלים על מה? כן, גם הרבה דרייק, אפשר לזרוק הרבה דרייק, אבל הם גדלים קודם כל על פינאט באטר, אוקיי? PBJ, זה פינאט באטר וג'לי, הסנדוויץ' הכי נפוץ בארצות הברית. שני הבנים שלי גדלו שם, נולדו שם וגדלו שם. אני יכולה להגיד לכם שבכל לאנץ' בדייקר שלהם היה סנדוויץ' עם PBJ, אין, הם גדלים על זה מהרגע שהם רואים אור. הם מתים על פינאט באטר. עכשיו, מה יותר מתאים לאמריקאי שגדל על פינאט באטר מאשר במבה? הרי זה חייב, חייבת להיות התאמה, חייבת להיות התאמה. שנים שאלתי את עצמי את השאלה, למה אוסם לא לוקחת את הבמבה הזאת? והיא יוצאת איתה לארצות הברית, הם רק מחכים. כן, מתבקש. בדיוק. עשיתי ניסוי קטן. כשהייתי שם, חבר'ה, הייתי שם שש שנים, עשיתי שם את הדוקטורט שלי, הכרתי בעיקר אנשים מכל העולם, פחות אמריקאים, כי אמריקאים פחות עושים דוקטורט, מסתבר, יותר אוסטרלים ואוקראינים וישראלים, ומה שאתם רוצים, רק לא אמריקאים, אבל הייתה במחזור שלי, מתוך כל הדוקטורנטים, הייתה אמריקאית אחת, קראו לה קטרין, הייתי חברה מאוד מאוד טובה שלה. יום אחד באתי ואמרתי, תקשיבי קטרין, אני חייבת משהו, איזה ניסוי קטן איתך, את אוהבת פינאט באטר, אמרה לי, ברור, מתה על זה, גדלתי. אז אמרתי, אני מביאה לך מחר. יש תמיד את המכולת של האיראני בכל שכונה אמריקאית טובה, והוא מחזיק שוקולד פרה ובמבה ואת כל מה שהישראלים אוהבים. קל נורא להשיג במבה. אמרתי, מחר בבוקר אני מביאה לך משהו, עוצמת את העיניים, אני שמה לך בפה, תגידי לי מה את אומרת. הלכתי, קניתי במבה, באמת, אמרתי ניסוי אישי, חייבת לבדוק את העניין הזה. נתתי לה את הבמבה, חיכיתי כולי ציפייה, היא גמרה לה את הבמבה והסתכלת עליי, ואני אומרת לה, נו. היא אומרת לי, נייס. אמרתי, מה נייס? מה נייס? הרי זה פינאט באטר, זה נמס בפה, זה בדיוק אותו טעם. היא אמרה לי, זה נייס. אמרתי לה, מה נייס? מה מפריע לך? מה לא בסדר? קיצור, הרבה זמן לקח עד שהצלחתי בדיוק להבין. ממש לא, זה לא היה מספיק מתוק, לא יודעת מה זה היה, הייתה לה בעיה עם זה. זה לא היה טעם בדיוק של הפינאט באטר שהיא רגילה אליו. זה טעם מאוד מאוד ישראלי. תבינו דבר אחד, העולם לא מחכה לאוסם עם הבמבה, ולא לאוסם עם הביסלי, ולא לשוקולד פרה. העולם לא מחכה, התחרות היא עצומה. האמריקאים אגב, יש להם בנושא החטיפים דרק יותר ממה שאתם יכולים לדמיין בכלל. אוקיי, ו... שואפים, כן, אבל לא תמיד אנחנו יודעים לעשות את זה, ומעל הכל התחרות בעולם היא בלתי נסבלת. היא בלתי נסבלת והם לא מחכים לנו, אוקיי? וכל מה שאת תרעיפי עליהם ותחדשי להם, אז האמריקאי, הילד שלנו גדל על הבמבה ועל הביסלי, אצלהם הוא גדל על הדוריטוס ולא יודעת מה, פאף שמאף, כל מיני, על דרק אחר. הם לא מחכים, הטעם הוא גם מאוד מאוד שונה. אתם צריכים להבין שלצאת לחו"ל, זה נורא נחמד להגיד את זה ברמת הסיסמאות, אוסם צריכה לצאת לחו"ל, אבל זה קשה לצאת לחו"ל. העולם לא מחכה רק לאוסם, יש שם מספיק דברים אחרים, הם רבועים מעל הראש. כדי לצאת ולהצליח בחו"ל, אתה צריך לעשות משהו אחר. כן, אבל פה כמו שראית, זה שוק רבוי. פה השוק הוא רבוי, ואוסם, אני יכולה להגיד לכם, בוודאות, אין ספק בעניין, שהיא מחפשת משהו שייתן דחיפה. התוצאות האלה של מה, 2.5 ריאלי בשנה גידול במחירות, זה לאט, זה ממש לאט. צריך משהו שירענן את העסק. עכשיו רק שתראו, דיברתם על סברה ועל הנושא של הסלטים. יש לי תמונה בשבילכם שאני צילמתי. הייתי בשיקגו, אוקיי? הלכתי איזה יושב יום לסופר, חיפשתי משהו, כבר לא זוכרת מה? נתקלו עיניי במקרר בדבר הזה. הם יושבים שם אחד ליד השני, סברה, אוקיי? שזה כתבתי לכם פה בשקף שלפני, כתבתי לכם המאבק על שוק החומוס האמריקאי של החברות הישראליות. סברה שייך לשטראוס ולפפסי, אוקיי? שטראוס היא מחזיקה בסברה, היום זאת חברת בת שלה, והם בשוק האמריקאי דרך אגב מאוד מאוד חזק. הצליחו, לפי מה שהם טוענים, הצליחו להכניס את המותג הזה לכל בית חמישי. בערך 20% מהאמריקאים היום חשופים למוצר הזה. וטרייב, שזה מה שאמרתי לכם הרגע, שאוסם קנתה אותם, חברה אמריקאית שמייצרת חומוסים. זה תחום שהרעיון להיכנס אליו ולהכניס את זה לשוק האמריקאי הוא רעיון גאוני, כי אני לא יודעת אם יצא לכם פעם לטעום חומוס באמת אמריקאי,
זה לא מזכיר שום דבר. זה משהו חמוץ שלא מזכיר בשום דבר חומוס שאתם רגילים אליו. המוצרים האלה שיצא לי לטעום אותם בארצות הברית, מזכירים את החומוס הישראלי? זאת אומרת, סוף סוף אתה טועם ואתה אומר, מה זה? הם עדיין לא פיקס, אבל הם לחלוטין מתחילים להזכיר את החומוס הישראלי, להבדיל מחומוס אמריקאי, שהם בכלל לא יודעים מה זה חומוס. הם לוקחים את הגרבנזו בינז, טוחנים אותם ואומרים, הנה חומוס. מוסיפים לזה הרבה חומץ והרבה לימון, ואומרים שזה חומוס, וזה חמוץ נורא, וזה ממש לא טעים. החברות הישראליות חד משמעית נאבקות על השוק האמריקאי הזה היום, והנה, טרייב וסבא, אני צילמתי את זה מהמקרר, אתם רואים פה את כל התגיות, זה ממש בלייב, ראיתי, אמרתי, אני מצלמת, לכל הקורסים שלי עכשיו אני מכניסה את זה, שתראו שהנוכחות בחול, לא יודעת אם זה של החומוס, זה צריך לקרוא את התגית, אין לי מושג. שתבינו שזה הן מבינות, דרך אגב, גם שטראוס וגם מוס, הן מבינות שיציאה לשווקים בחול זה כיוון הכרחי. השאלה איך עושים את זה ואיך מצליחים את זה, ודרך אגב, שטראוס עם סברה הצליחה בגדול להכניס את זה לכל בית חמישי בארצות הברית, זה לא טריוויאלי. ואני יכולה לספר לכם את הסיפור אפילו של סברה. הטרייב זה רק עכשיו התחלתי לראות את זה. אני נמצאת בארצות הברית די הרבה. סברה, הסיפור שלהם זה מדהים, ואני ראיתי אותו קורה במו עיניי. גרתי שם מ-2001 עד 2007, שש שנים, אוקיי? וממש ראיתי את התהליך, ושטראוס אז בדיוק היו השנים שנכנסה, והיא סיפרה בדיוק מה היא עשתה. הם לקחו שם איזה איש שיווק, איזה חברת שיווק מאוד מאוד אגרסיבית שהכניסה את זה, והם רואים היום שהם בכל בית חמישי, אותי זה לא מפתיע, אוקיי? אני אסביר לכם למה. מ-2001 עד 2007 הסיפור עם סברה היה ממש מדהים לראות את זה קורה, אוקיי? בהתחלה זה התחיל מזה שבתחילת השהות, ב-2001, אם היינו רוצים חומוס שמתקרב לחומוס ישראלי, היינו צריכים לחפש את האיראני. אמרתי לכם, תחת המכות של האיראני בשכונה, הוא היה מביא את זה ואפשר היה לקנות את זה ולהרגיש קצת טעם ישראלי, אוקיי? בשלב מסוים, הייתה שמועה שזה הגיע לרשת קוסטקו. אתם יודעים מה זה קוסטקו? קוסטקו זה רשת שזה warehouse, זה מחסנים ענקיים והם מוכרים שם לסיטונאים. המטרה למכור לקפיטריות ולבתי קפה, זה ממש לא כל כך לצרכן בודד. העגלות שם זה כזה כמו משטח כזה, אתה מסיע משטח ואתה מעמיס עליו ארגזים של מאפינס וארגזים של זה, זה בשביל קפיטריות ובתי קפה, זה לא כל כך לאנשים. כן, בעלי גם כן ניסה את הטריק הזה עליי, הוא היה הולך לקוסטקו, היה מביא לי ארגז הפרסקים. אחרי יומיים הכל היה נרכב על השיש. עשיתי לו שיחה איזה, אמרתי, מעכשיו, כל פעם שאתה הולך לקוסטקו, מותר לך להביא רק חומרי ניקוי. מה שלא חומרי ניקוי, אתה לא מביא קורנפלקסים, אני מרשה גם, כי זה יבש, זה לא... כל מה שמתקלה, אתה לא מביא. ארגזים של הפרסקים, ארגזים של ענבים, לא להביא הביתה, אין מי שיוכל, אוקיי? זה פשוט לא בקנה מידה הזה. זה לקפיטריות ולבתי קפה. צרכנים כמוני כמוכם, בעיקר חומרי ניקוי, דברים מהסוג הזה, או מזון יבש. לגמרי, זה לא... זה בא, הכל בכמויות הנגר. בקיצור, בקוסטקו התחיל פתאום להיות חומוס סברה, שזה יפה מאוד, בקוסטקו זו רשת מאוד מוכרת, כמובן באריזות של 200 קילו לזה, כן, שוב של הקפיטריה, אבל התחיל להגיע, אני צוחקת, זה היה שם באריזות של קילו, בסדר. בקיצור, התחיל להיות חומוס סברה בקוסטקו, שזו רשת מאוד מוכרת, אבל עדיין, בגלל שקוסטקו זה מחסנים ענקיים, זה לא נמצא אף פעם בתוך העיר. אם אתה רוצה קוסטקו, אתה צריך להיכנס לאוטו, לנסוע רבע שעה מחוץ לעיר לאיזה מחסן ענק ושם יהיה לך, אבל זה כבר יפה שזה הגיע לשם. אחרי עוד טיפה זמן, ממש לקראת סוף השהות שלי, 2006-2007, זה הגיע לסופרמרקט השכונתי, סייפווי או לקי או כל אחת מהרשתות האלה, הגיע לשם. פתאום היה על המדף בסופר, לא צריך לנסוע לקוסטקו רבע שעה ולא לחפש את האיראני, פשוט בסופר. אוקיי? וזה ממש תהליך שאני ראיתי אותו רק אחר כך שבאתי לארץ, התוודעתי לסיפור המלא ששטראוס סיפרה איך הם עשו את זה, אבל ממש בתור אחת שהייתה שם בשנים האלה, ממש ראיתי איך הם לאט לאט נכנסים לעוד מקום ולעוד מקום, ויותר קרוב ויותר קרוב, יותר נגיש ויותר נגיש, ממש ככה. אוקיי? וזה שהיום הם אומרים שהם נמצאים בכל בית חמישי בארצות הברית, לא מפתיע. זה נמצא היום בכל סופר. בסדר? אז חוץ לארץ זה לא ספק כיוון גם לאוסם וגם לשטראוס. צריך לדעת לעשות את זה. כשמנתחים, חבר'ה, דבר אחד חשוב לי שתבינו, כשאתה מנתח חברה, הדבר הראשון אולי שאתה צריך לנסות לחפש, וזה בדרך כלל בתוך דוח תיאור עסקי התאגיד, אפשר למצוא את זה, אתה מחפש תמיד מה האסטרטגיה העסקית של החברה, אוקיי? מה היא מגדירה כאסטרטגיה עסקית או כמטרה עסקית שלה. עכשיו, כשמנתחים את אוסם, תמיד צריך עוד דבר שאני אגיד לכם. כשאתה מנתח חברה, אמרתי לכם, יש כמות מידע אדירה שאתה נחשף אליה. כמות מידע אדירה. עכשיו, מתוך כל הכמות מידע הזאת, אז אתה צריך לגעת בשניים, שלושה דברים מרכזיים. אתה לא יכול לחסות הכל. מישהו פעם אמר לי,
אפשרת הקרחונים באלסקה, אפשר גם אותה לקשר לכל דבר, נכון. גם את אפשרת הקרחונים באלסקה אני יכולה לקשר לאוסם איכשהו, בסדר? אפשר לדבר על מיליון דברים כשמנתחים חברה. החוכמה היא לדעת לעשות ההפרדה בין עיקר לטפל. וזאת חוכמה מאוד מאוד גדולה. להבין איזה שניים, שלושה דברים הם הכי חשובים לניתוח, והם הכי קריטיים להבנת מצב החברה, והם הכי קריטיים גם לעתיד של החברה כרגע, אוקיי? עכשיו, את הדברים האלה אני צריכה לדלות בפינצטה מכל הים אינפורמציה וים דברים שאני קוראת ואני שומעת וזה. איזה שניים, שלושה דברים הם השניים, שלושה הדברים העיקרים שחשובים להבנת מצב החברה, אוקיי? שם אני ממקדת את הניתוח, אוקיי? כי אני צריכה את הניתוח, תחשבו, יש מיליון דברים שאפשר להתייחס אליהם. אם אני אתחיל להתייחס למיליון דברים, אני מן הסתם לא פוגעת במטרה. המטרה היא לנסות לפגוע במטרה, מה הכי משפיע ומה הכי קריטי כרגע להבנת מצב החברה. עכשיו, במקרה של אוסם יש שני דברים שמאוד חשובים היום כדי להבין את מצב החברה, וכשמנתחים את החברה, אלה הדברים שצריך להתמקד בהם, אוקיי? אחד, זאת המחאה החברתית. אוקיי? אי אפשר היום לנתח את אוסם, את שעה, את כל אחת מהם, אוקיי? אי אפשר היום לנתח את החברות האלה בלי להתייחס לנושא המחאה החברתית. עכשיו, אני אסביר לכם למה. למה המחאה החברתית מכוונת? היא מכוונת בדיוק למה שאוסם עושה, למוצרים בסיסיים. אתה שמת לב שבמחאה החברתית לא מדברים על מוצרי יוקרה? לא מתייחסים במחאה החברתית לתוזילו מוצרי יוקרה. לא. המטרה היא כל המוצרים הבסיסיים, הקוטג', החלב, הדברים האלה, זה מה שאנחנו רוצים שיוזילו לנו, כי זה מה שכולנו קונים. אוקיי? המחאה החברתית לחלוטין נטפלת למוצרי בסיס. אוסם זה חברה שמייצרת מעל 2,000 מוצרים, רובם מוצרים בסיסיים. אוקיי? ולכן, המחאה החברתית, מה שנקרא, לא מן הנמנע שהיא תגיע גם אליה. אוקיי? עד היום הם נטפלו לתנובה, עם הקוטג', הם נטפלו בשלב מסוים גם לשטראוס, עם החטיפים, עם הפסק זמן, whatever, מילקי, כל מיני כאלה. אוסם עד היום הצליחה איכשהו לחמוק, להישאר מתחת לרדאר. אתם מודעים למה? כשהתחילה המחאה החברתית, ראשי המחאה מן הסתם ירו לכל הכיוונים, גם על אוסם, אוקיי? גם אוסם הייתה על הכוונת. אוסם עשתה תרגיל מדהים, מהלך מדהים, איך שהתחילה המחאה, היא באה לראשי המחאה, אמרה להם, תקשיב, תירגעו, אוקיי? אתם צודקים, נורא יקר. אנחנו אוטומטית מוזילים 30 מוצרים, אוקיי? בשנייה שהיא אמרה את זה, ראשי המחאה בעצם עזבו אותה והרפו. בדקו שהיא הוזילה, היא אכן הוזילה, אבל זה אוטומטית הוריד מהם את הלחץ, הלכו לשטראוס, הלכו לתנובה, הלכו לכל הכיוונים. שאלה, מישהו מכם יודע איזה 30 מוצרים הם הוזילו? גם אני לא. גם אני לא. יש להם 2,000 מוצרים. איזה 30 מוצרים הם הוזילו? רק אלוהים יודע. לא את הבמבה, לא את הביסלי, לא את הטיבול. אני יכולה להגיד לכם שאני מאוד אוהבת מוצרי טיבול. מוצרי טיבול, כל שקית כזאת זה 40 שקל. לא ראיתי שהוזילו לי את זה. לא, וגם את הבמבה לא. בסדר? ואם הוזילו דרך אגב, יש שמועות שאומרות שגם אם הם הוזילו, הם הקטינו את הכמויות. כן? בדיוק. אז הוזילו, אבל הקטינו גם את הכמויות. בקיצור, ה-30, ודרך אגב, הם הוזילו 30 מוצרים, רק אלוהים יודע איזה. בסדר? עכשיו, יש להם מעל 2,000, אז לא כל כך קשה למצוא 30 שאף אחד לא קונה. אוקיי? אבל המהלך הזה הוא הסתבר כמהלך מבריק, עזבו אותם. שימו לב שעד היום אוסם עוד לא נטפלו אליה. עם הבמבה, עם הביסלי, עוד לא נטפלו. הלכו על שטראוס, הלכו על תנובה. אוסם בינתיים לא, אבל תכלס, אני לא יודעת אם זה עניין של זמן, אבל אני בטוחה שהיא על הכוונת. אין לי ספק, מוצרים בסיסיים. תבינו שהיא על הכוונת. עכשיו, המחאה החברתית הזאת, מתי היא מרימה את הראש? בדרך כלל בקיץ. לקראת הקיץ, נהיה חם, יוצאים לרחובות, אוקיי? אני אומר דבר אחד, אם אני היום מנתחת את אוסם, אין שום סיכוי שאני בניתוח שלי לא אתייחס לנושא המחאה החברתית. הוא עומד על הפרק. תשימו לב גם בתוצאות שלה, כתבתי לכם את זה, 2011 עד 2013, יש האטה בקצב גידול המחירות. זאת אומרת, יש כאן איזשהו קצב, ובשנים האחרונות הקצב גידול, כמה שקצב איטי גם ככה, הוא הואט בשנים האחרונות. עכשיו, הוא הואט בגלל המחאה החברתית. איך יודעים? אוקיי? יודעים, כי המחאה החברתית היא פגעה בכל החברות מוצרי בסיס האלה, מזון בסיסי, במי יותר, במי פחות. עכשיו, אוסם יחסית פחות, כי עשתה את מה שעשתה ובינתיים עוד לא נתפלו, אבל עדיין רואים שיש האטה. זאת אומרת, המחאה החברתית אין ספק שהיא על הפרק, ואתה לא יכול היום... אנחנו נתפלו לקנות המותגים של שופרסל, שזה נכון. החברות הקטנים באמת. נכון, יש היום הרבה... בכלל היצרנים הקטנים שאנחנו לא קונים אותם, הם אלטרנטיבה מצוינת. בהחלט, בהחלט, בהחלט. אז המחאה החברתית זה דבר אחד. דבר שני, נוכח הרוויה בשוק המקומי, והעובדה שהפוטנציאל העסקי פה בשוק המקומי כבר די מוצא, אוקיי? אז אנחנו אומרים, בואו תצאו לחו"ל. בואו, אוסם כזאת, קחי את הדברים ומה שנקרא, תצאי לשווקים בחו"ל. זאת נקודה שצריך להתייחס אליה כשמנתחים את אוסם. עד כמה היא יכולה לפרוץ לשווקים בחו"ל? יש לה דרך אגב גב בלתי רגיל, יש לה את נסטלה, ונסטלה זה חברה עולמית. יש כאן פוטנציאל לעשות שיתופי פעולה עם נסטלה ולצאת, לנצל את השיתופי פעולה האלה ולצאת לשווקים בחו"ל.
כשמנתחים את אוסם, זאת נקודה שחייבים להתייחס אליה, איך היא עושה את זה, מה הפוטנציאל של זה, ולאן זה לוקח אותה הלאה. בסדר, זאת אומרת, אם אני צריכה להתמקד בשתי נקודות מרכזיות היום, אלה שתי הנקודות, המחאה, אני חושב שהכתוב במחירות זה אוסם הפיצה את נסטי הרי. זה גם, גם המחאה החברתית, אבל זה גם, שוב, כשאתה מנתח את אוסם ומקבל את התמונה הגדולה, יש כל מיני גורמים וכל מיני סיבות. אין ירידה במחירות, זה רק האטה. אחד הדברים... היה גורם עיקרי. היה גורם, כן, זה גם זה, אבל זה ללא ספק גם המחאה החברתית, כולם מדברים על זה. כששב תקרא כתבות בעיתונים באינטרנט על אוסם, ואתה תראה, כולם מדברים על העובדה שהמחאה החברתית פגעה בכל הרשתות האלה, בכל החברות הגדולות, מי יותר, מי פחות. אבל הם כולם נפגעו, כן. לא, אבל שיתופי פעולה. שיתופי פעולה עם אוסם יכולים להוציא. יש שיתופי פעולה גם בטיבול וגם בצבר היום עם נסטלה. וזה עוזר. זה שנסטלה אולי עשויה להעדיף אסטרטגיות שונות, זה יכול להיות. צריך להגיע לאיזשהו הסכמה עם נסטלה, איזשהו שיתוף פעולה. לא, לא, לא. השיתופי פעולה עם נסטלה הם הכרחיים פה, כי כדי לצאת לחו"ל, שוב, אתה צריך משהו אקסטרה. זה לא מספיק להיות אוסם ולהגיד אני בא עם מוצר טוב. אתה צריך מישהו שיעמוד מאחוריך פה עם שם. במקרה הזה נסטלה יכולה לשרת את המטרה, אבל צריך לעשות את זה בצורה חכמה. שוב, זה לא טריוויאלי. וגם דרך אגב, מ-2008 הם כבר יוצאים לשווקים בחו"ל, ולא ראינו מהפך גדול. כי לצאת לשווקים בחו"ל, כמו שאמרתי לכם, העולם לא מחכה רק לי. זה צריך לדעת לעשות את זה, ושטראוס הצליחה מאוד עם סלטי סברה, אבל השיווק שם היה אגרסיבי, וחברה אמריקאית שיודעת לעשות את העבודה. אחרת מאוד מאוד קשה. מה זה? אוסם? הם מייבים. כן, מייבים. בהחלט. בואו נעבור לטבע. אוקיי, בואו תראו את טבע. נתונים אחרים לגמרי, עולם אחר לגמרי. לא יודעת כמה אתם מכירים את טבע או יודעים עליה. קודם כל, טבע זאת חברה שמייצרת תרופות גנריות, אוקיי? היא היום החברה הכי גדולה בעולם לייצור תרופות גנריות. אמרתי לכם, היא מייצגת משהו על התפר בין הכלכלה הישנה והמסורתית לבין הכלכלה החדשה של הייטק. קצת נתונים. אז היא החברה הכי גדולה לייצור תרופות גנריות. תרופות גנריות, מי שלא יודע, זו תרופה שהפטנט עליה פג ומותר להעתיק אותה. טבע מומחית בהעתקת תרופות, היא מומחית בייצור של תרופות גנריות, הכי גדולה בעולם, בייצור תרופות גנריות. החברה הישראלית, דרך אגב, הכי גדולה שיש לנו, ישראלית, עם שווי שוק הכי גדול שיש, זה נתון מלפני חודש בערך, אבל היא שווה 60 מיליארד דולר. אין שום חברה ישראלית שאפילו מתקרבת לזה. יכולים לראות את מספר 2 ומספר 3, צ'ק פוינט וכימיקלים, שתיהן שוות הרבה מאוד כסף, אבל אפילו לא מתקרבות לטבע. זאת החברה... מה זה? לא, קופקסון זה תקופת הדגל היחידה, ואתם, תכף אני אסביר, אחת מנקודות הביקורת על טבע לאורך כל הדרך זה שלא מספיק מהר מפתחים עוד. זאת אומרת, רוצים עוד תרופות, זאת תרופת הדגל, היא גם מבחינת כמות המחירות שלה היא היום הדבר. היא הדבר המרכזי כמעט בחברה. לא מצליחים לייצר שוב תרופת דגל מקורית. למשהו אחר. הם עובדים, אבל אומרים, אחת הנקודות ביקורת זה שהם לא עושים את זה מספיק מהר. הקצב לא מספיק מהר. היה להם שם הרבה סיפורים, אבל זאת תרופת הדגל שלהם, הקופקסון, אבל היא היחידה שהיא מקור, לא עתק. בקיצור, טבע, כמו שאמרתי, כימיקלים ישראל וצ'ק פוינט אחריה, אבל הרבה אחריה. דרך אגב, היא גם, מבחינת ייצור תרופות גנריות, היא הכי גדולה בעולם והכי נאמבר וואן, גם אם אתה לוקח את סתם חברות תרופות, אוקיי, באופן כללי, היא מדורגת עשירית בעולם. היא חברה ענקית, ענקית ומאוד מאוד מצליחה גם. אוקיי, אין לנו עוד אחת כזו. עכשיו, אלה הנתונים שלה, ואני רוצה כל מה שתזכרו מה ראיתם באוסם. אוקיי, לא תשכחו מה היה באוסם, תראו מה קורה פה. קודם כל, בואו נתחיל מהמחיר. א', פה זה הכל בדולרים, שם היה בשקלים, פה זה בדולרים, כי הדוחות של אוסם מדווחים בשקלים, והדוחות של טבע הם בדולרים. בסדר? כל חברה מחליטה לפי איזה מטבע היא מדווחת, טבע מדווחת בדולרים. המחירות של טבע ב-98 היו מיליארד 100, אוקיי? באוסם זה גדל פי 2.5? כן. פה זה גדל בערך פי 18, משהו כזה? אוקיי? אמרתי, לא משווה ברמה של חברות דומות, אלא בכוונה שונה. זה בכוונה בינלאומי. בכוונה שונה, אומר, בכוונה רוצה להראות לכם חברות שונות, אוקיי? שתראו. פי 18 בערך גדלו המחירות, כן? ודרך אגב, הם כבר פה באיזה קיפאון שנתיים, בסדר? אבל עדיין פי 18. רווח.
דרך אגב, התחילו ממקום דומה. באוסם זה התחיל מ-82 בשקלים, לא משנה, עזבו את השקלים דולרים. באוסם זה התחיל מ-82, פה זה מתחיל מ-71, פחות או יותר אותו מספר, אוקיי? באוסם זה גדל פי 5 בקושי? פי 60. 4.5 מיליארד דולר, 4.5 מיליארד דולר רווח. אוקיי? מעל 20 מיליארד מחירות, בסדר? עכשיו, נכון, תחום שונה, אמרתי, לא משווה ברמה של חברות דומות, להפך, חברות מאוד שונות, אבל אפשר לעשות דברים אחרת, ודברים יכולים לראות אחרת. עכשיו, תמיד השאלה, איך טבע עושה את זה? איך הם עושים את הדבר הזה? כי עובדה גם, שוב, התוצאות... מה זה? בסדר, זה תחום אחר, אני אומרת, אנחנו נדגיש כל הזמן את זה. אוקיי? לגמרי, חברה רב-לאומית, אבל שוב, מחברה כמו טבע אפשר ללמוד, אוקיי? עכשיו, את רוצה שתבינו רגע, הדרך שבה, שוב, זה מדבר בעד עצמו, העובדה הזאת, החברה הישראלית הכי גדולה שיש, שווי שוק ישראלי הכי גדול, 60 מיליארד דולר, זה חברה ענקית. גם בקנה מידה עולמי, חברה ששווה 60 מיליארד דולר זה הרבה, אוקיי? זאת חברה מאוד מאוד גדולה. עכשיו, איך היא עושה את זה? כתוב לכם איך היא עושה את זה. מיזוגים, לא פיתוחים, כל היום מיזוגים ורכישות, כל הזמן מיזוגים ורכישות, טבע לא נחה לרגע. לרגע, למעט שהיו שנתיים פה שהם הפסיקו עם המיזוגים והרכישות ב-2013 ו-2014 מסיבות של רה-ארגון וזה היה מכוון, אוקיי? למעט השנתיים האלה, טבע לא מפסיקה כל היום לחפש מיזוגים ורכישות. יש להם דרך אגב מחלקה שלמה ש... מה זה? באים ו... זה נכון. זאת חברה שלא מחלקת כמעט בכלל דיבידנדים על זה, זה, אבל שוב, מי בא בטענות זה מי שמחפש את הדיבידנדים, שילך למקום אחר. משקיע רציני לא מחפש את הדיבידנדים. הוא רוצה שהצועה של ההשקעה שלו תעלה, מה הוא צריך את הדיבידנדים, הוא צריך את הפיצ'אף כסף האלה, הוא רוצה שהכסף יישאר בחברה והיא תשקיע והצועה להשקעה שלו תגדל. מי שמחפש, קוראים לזה בספרות המקצועית, אלמנות ויתומים. משקיעים, כן, נו, זה אמיתי. בספרות המקצועית, אלה שמחפשים את הדיבידנדים קוראים להם אלמנות ויתומים. כי מה, הם מחפשים את כמה גרושים. זה גם לא משנה לך כלום, חלוקת דיבידנד לא נותנת לך ערך מוסף. אתה מושך את הכסף מהחברה, סתם, זה בגלל אני אומרת, הם נקראים אלמנות ויתומים. בקיצור, בטבע יש מחלקה שלמה שהמטרה שלה זה לחפש את המיזוגים והרכישות ושיתופי הפעולה. עכשיו תבינו דבר אחד, הם כל הזמן מחפשים. עכשיו מה הם מחפשים? הם מחפשים באיזה מדינה אין לנו מספיק חשיפה, באיזה מוצר... פעם הם הולכים על שוק המשפים בגרמניה, ופעם זה השוק עם גלולות למניעת הריון בארצות הברית, ופעם זה השוק של... כל פעם משהו. הם מחפשים את המוצר ואת המדינה, מחפשים את החיבור. איפה יש להם חברה שבמדינה מסוימת כבר יש לה את החשיפה, איך נכנסים לשם ואיך עושים את המהלך. הם כל הזמן מחפשים, הם לא נחים לרגע. עכשיו תבינו, זאת הדרך, והרבה חברות היום מנסות להעתיק את המודל הזה, אבל זה לא פשוט, צריך לדעת לעשות את זה, כי מיזוגים ורכישות זה דבר שצריך לדעת לעשות, אוקיי? כולם היום מבינים שזאת הדרך. טבע משיגה את מה שהיא משיגה והגיעה לאן שהגיעה בזכות האסטרטגיה הזאת, שאתה כל הזמן מחפש את השיתופי פעולה, מחפש את המיזוג והשיתוף פעולה הנכון, ועושה את זה בלי לפחד, הולך ומשקיע. עכשיו, תראו עוד דבר, ודרך אגב, מה שעוד מאוד חשוב להבין, טבע אף פעם לא קונה חברות קטנות ולא ידועות שאף אחד לא מכיר. נבר. טבע תמיד מחפשת חברות ידועות ומוכרות שכבר נמצאות שם, השוק מכיר אותן, הן מכירות השוק, יש הנהלה, יש עובדים, הכל מתקתק. היא אף פעם לא מחפשת חברות קטנות ולא מוכרות. כל החברות כאן שהיא קנתה במהלך השנים, זה חברות שבתחום הספציפי שלהן הן ידועות ומוכרות, יודעות טוב מאוד מה הן עושות, יש הנהלה, יש עובדים והכל עובד ומתקתק. היא לא מחפשת תינוקות. היא הולכת רק על חברות שכבר יודעות מה הן עושות ויש להן את מה שיש להן, שזה בדיוק מה שהיא רוצה, אוקיי? עכשיו תשימו לב, דבר נורא חשוב. היקפי הרכישות, אוקיי? נתנו קפיצה מאוד מאוד גדולה בשנת 2004 עם הרכישה של סיקור, אחר כך אייבקס, בר, רציו פארם, ספלון. כל הרכישות האלה פתאום מרכישות של עשרות מיליונים קופצים לרכישות במיליארדים, אוקיי? קפיצת מדרגה מאוד מאוד גדולה. כשב-2015, אחרי שנתיים של קיפאון ברכישות ומיזוגים, הם קנו עכשיו חברה אירית ב-40 מיליארד דולר, הרכישה הכי גדולה ever של חברות, של חברה ישראלית. זאת אומרת, אף חברה ישראלית עד היום לא עשתה רכישה כזאת. 40 מיליארד דולר על חברה, ועוד חברה ממקסיקו, ועוד... בקיצור, כל הרכישות והמיזוגים מ-2004, קפיצת מדרגה, הסכומים הופכים להיות סכומים של מיליארדים, ועכשיו קפיצת מדרגה נוספת, שאנחנו כבר מדברים על עשרות מיליארדים. עכשיו, הרבה פעמים קורה שטבע מודיעה, כולל עכשיו, עם הרכישה האחרונה של אלרגן, וכולל פה, כשהם קנו את חברת בר האמריקאית,
תמיד בנקודות הספציפיות האלה, הם חוטפים הרבה ביקורת. אני יכולה להגיד לכם, לפחות כאן, כשהם קנו את בר בשנת 2008, היה חשש מאוד מאוד גדול, השוק לא ידע איך להקל את זה, כי זאת הייתה, עד אותה נקודת זמן, הייתה הרכישה הכי גדולה. 9 מיליארד דולר, חברה ענקית, דרך אגב, חברת בר. וצריך, כל חברה כזאת שאתה קונה, זה לא שאתה קונה ויאללה, אתה קונה, אתה צריך עכשיו, מה שנקרא, להטמיע אותה בתוך מערך העסקים שלך, להפיק סינרגיות. זה חתיכת פרויקט לרכוש חברה, זה לא, וזה לא חברה שקנית ב-80 מיליון, קנית חברה ב-9 מיליון. אמרו, עובדת עובדת, אבל צריך לשלב אותה אחרת למה קנית. עכשיו, הם חטפו הרבה ביקורת, כולם אמרו שטבע לא תצליח לבלוע את זה. זאת אומרת ש-9 מיליארד דולר חברה זה מה שנקרא כדור שהתעקע, היא לא תצליח לבלוע ולא תצליח להשתלט על זה, והיא עשתה את זה ביג טיים. היא קנתה אותה והיא התמיעה ושילבה אותה ועשתה את זה בגאונות, אוקיי? עכשיו אותו דבר עם 40 מיליארד, גם כן, יש כאלה שתקראו עיתונים, יש כאלה שאומרים שאיך 40 מיליארד, איך תבלעו את הדבר הזה, אוקיי? מה שנקרא, ימים יגידו, הם יעשו את זה וידעו לעשות את זה וכן הלאה, אבל זאת הדרך, אוקיי? ודרך אגב, חברות ישראליות היום מבינות שכדי להצליח ולצמוח ומה שנקרא לעשות את זה בעולם הגדול, טבע זה מודל. רכישות ומיזוגים כל הזמן, חפש שיתופי פעולה, אל תשב על הכסף, אוקיי? יש לך כסף, יש לך את היכולת, יש לך את האנשים שמאתרים את השיתופי פעולה הנכונים, תעשה שיתופי פעולה, זאת הדרך להגיע למה שאתה מגיע, אוקיי? זאת טבע, והיא עושה את זה בצורה בלתי רגילה בשנים האחרונות. יש קצת כיפאון פה בשנתיים האחרונות, גם במחירות וגם ברווח. אמרתי לכם, היה שם חילופי מנכ"לים, יושב ראש, רה-ארגון, עשו שם רה-ארגון. באופן מכוון הפסיקו עם הרכישות והמיזוגים, זו הייתה איזושהי אסטרטגיה נקודתית. עכשיו, כמו שאתם רואים, ממשיכים הלאה. זאת דרך אגב, מן הסתם לא עושים את זה עם זומנים, זה הרבה רכישות במניות ובהלוואות וכן הלאה, אבל אחת השאלות, אוקיי, שבאמת נשאלת כשמנתחים את טבע, זה באמת אם אפשר להמשיך עם זה. תכף אני אראה לכם, ארז ויגודמן הוא המנכ"ל שלהם, יצחק פטרבורג הוא יושב ראש הדירקטוריון, האיש דרך אגב שהכי מזוהה עבר עם טבע, הוא כבר לא חי, זה אלי הורוביץ, הוא הקים את החברה, הוא היה בראשה והוביל אותה שנים על גבי שנים, מזוהה יותר מכולם, אבל הוא נפטר לא מזמן. פה אתם יכולים לראות רק סיכום, מ-2006 עד 2011 רוכשת 4 חברות בסך הכל כולל של 28 מיליארד דולר, ב-2015 שתי החברות שהיא קנתה בעוד 42.8 מיליארד, זה סכומי כסף. סדרי גודל שאף חברה ישראלית אחרת לא עושה. כן. אז הנה, אני עכשיו מגיעה לזה. כשמנתחים את טבע, יש שני דברים עיקריים שצריך להתמקד בהם. אחד, אוקיי, זה אם זאת האסטרטגיה ואם זאת הדרך וככה עושים את זה, ותכלס, אי אפשר להתווכח עם העובדות. היא עושה את הבלתי יאומן, והיא עושה את זה באמצעות רכישות ומיזוגים. אין דרך אחרת, אוקיי? אם זאת הדרך, כמה זמן? כמה זמן אפשר עוד להמשיך עם זה? יש פה כמה שאלות. א', האם יש עוד את מי לקנות, אוקיי? היא כבר חברה ענקית. אז א', את מי, אם יש עוד את מי לקנות. ודבר שני, גם אם יש עוד את מי לקנות, כדי לקנות חברה, אמרתי לכם, מפת בסדרי גודל כאלה של 40 מיליארד, זה אתה יודע, זה זמן מנהלים, זה אסטרטגיה שלמה שצריך פה להיערך אליה ולעשות. זה משהו רציני ומסיבי, והשאלה כל הזמן שעומדת על הפרק זה עד מתי? כמה עוד אפשר להמשיך עם זה? האם טבע יכולה להמשיך עם האסטרטגיה הזאת של מיזוגים ורכישות, ואם היא קופצת מדרגה לסדרי גודל של עשרות מיליארדים, אז כמה אפשר עוד להמשיך עם האסטרטגיה הזאת? אוקיי, אז קנית עכשיו ב-40 מיליארד, יש עוד כאלה לקנות? אבל אני יכולה, כאילו, בשם מיזוג, כאילו, בשם מיזוג, השאלה אם זה שווה לתשווה, אם היא מקבלת חזרה? ודאי, התוצאות מראות שהיא מקבלת. כן, אבל לאט לאט, אני חושבת שהיא תפסיק עם זה, הנה, בשנתיים האחרונות יש איזה כיפאון, וזה לא מנע ממנה ללכת ולעשות את הרכישה הכי גדולה עבר ב-40 מיליארד דולר ב-2015. ב-2013-2014, חד משמעית, הנתונים נעצרו. גם המחירות, איפה זה? גם המחירות וגם הרווח, תסתכלו. ועד 2012 הגיע, ופה פתאום זה נעצר, כבר שנתיים. יפה. אז אתם אומרים, היא הפסיקה לרכוש, מצד שני היא אומרת, אבל אולי די, ואולי... זאת שאלה, חבר'ה, תבינו שזה... בזה בדיוק, חבר'ה, בזה בדיוק, לא, תשניין, תכף. בזה בדיוק, חבר'ה, מתעסקים האנליסטים, אלה בדיוק השאלות שהאנליסט חוקך בדעתו, ולפני שהוא נוקב במספר כזה או אחר, לפני שהוא עושה תחזית כזו או אחרת, הוא קורא עוד דעה, ועוד מומחה, ועוד כתבה, ועוד משהו, ועוד איזה תציר שלכם, הוא קורא כל מה שרק יכול לקרוא כדי לקבל איזושהי תמונה מלאה וכמה שיותר נכונה למצב, אוקיי? אין לאף אחד תשובות.
זה הכל ניסיונות לנחש את העתיד, אוקיי? אז זה דבר אחד. חבר'ה, אתם איתי? זה דבר אחד, האם היא תוכל להמשיך להשתלט, לרכוש, להתמזג עם חברות בסדרי גודל של מיליארדים או עשרות מיליארדים? כמה עוד אפשר להמשיך עם זה? האם יש את מי לרכוש? ואם כן, האם היא יכולה להמשיך לעשות את זה כל הזמן? כמה? אוקיי? דבר נוסף, לטבע הייתה במשך שנים אסטרטגיה מאוד מאוד ברורה. היא הגדירה את האסטרטגיה שלה כהכפלה של מחירות ורווח כל ארבע שנים. היא שנים אמרה, זאת המטרה. אנחנו רוצים להכפיל מחירות ורווח כל ארבע שנים. אוקיי? עכשיו, so far, מה זה? עד שלב מסוים הם עמדו בזה. אז תגידו, בואו נתחיל רגע מ-98. תעשו כל פעם קפיצה של ארבע שנים, 98 ל-2002, 2002. יש יותר מהכפלה כל ארבע שנים, גם במחירות וגם הרבה, עד נקודה מסוימת, אוקיי? נדמה לי עד 2010. כן, מ-2006 ל-10 הם הצליחו כבר בקושי, אבל בואו נניח שהצליחו. אתם רואים פה להכפיל. תחשבו כמה זה קשה, מ-8 מיליארד דולר להכפיל ל-16 מיליארד, זה טירוף, אוקיי? זה לא כמו להכפיל ממיליארד ל-2 מיליארד, זה לא אותו דבר, אוקיי? אבל הצליחו עוד ב-2010, גם ברווח, מ-1.8 מיליארד ל-4 מיליארד, הצליחו, אוקיי? אבל מ-2010 אנחנו רואים זה לא מוכפל יותר, אתם רואים? זה קשה נורא כבר להכפיל, מ-16 מיליארד להכפיל ל-32 מיליארד דולר מחירות, זה טירוף, אוקיי? נורא נורא קשה. עכשיו, על הדרך גם היה כאן את העניין של הרי ארגון וההקפאה, אוקיי, אז עצר אותם. הייתה להם דרך, אגב, הם הוציאו, נדמה לי, זה היה בשנת 2010, הם הוציאו תוכנית חומש עד 2015, והיום אנחנו בעצם יכולים לבחון את התוכנית חומש הזאת, כי אנחנו ב-2015, הם הוציאו פה תחזית שבשנת 2015, נדמה לי, הם ימכרו 30 מיליארד, אוקיי? לא נראה לי שזה יקרה. אני לא בדקתי את הנתונים, אבל זה לא, זה לא. די, זה לא... כן, אני לא חושב, אני... לדעתי לא יראו את זה עוד ב-2015. כן, אולי אם יראו את הרכישה הזאת זה יקבל ביטוי, אבל אני לא חושבת שב-2015 עוד יראו את זה, לדעתי זה... כן, לא, לא, אני לא חושבת שעוד יראו, אבל בואו נראה, תוציא דוחות ונראה, אבל שוב, זה... מאוד מאוד קשה להמשיך ולהכפיל כל ארבע שנים, בפרט שאתה כבר מגיע למספרים כאלה, זה טירוף. להכפיל רווח מ-4.5 מיליארד דולר רווח ל-9 מיליארד דולר רווח, זה מאוד מאוד קשה לעשות את זה, אוקיי? אבל זאת האסטרטגיה שלה, ואחד הדברים שצריך לשאול את עצמנו כשאנחנו מנתחים את החברה, זה האם מדובר באסטרטגיה שניתן להשיג אותה, אוקיי? ואיך היא תעשה את זה, אם היא תעשה את זה, וכן הלאה, אוקיי? גם הקופקסון. קופקסון וחברות ותרופות אחרות, במידה והיא תוציא, אם תצליח. הייטק לכל דבר, בואו תראו בזריזות נתונים. אחת החברות שמובילות היום בעולם בכל מה שקשור להבטחת מידע באינטרנט, ברשתות חברת תקשורת, סליחה, 35% מהמחירות בעולם זה שלה בתחום הזה. חברה מאוד מאוד גדולה וטובה וידועה ומוכרת בעולם, אין ספק בעניין. הנתונים שלה נראים שונה מהנתונים של אוסם וגם מהנתונים של טבע, והם מאוד מאפיינים את הנתונים של חברת הייטק, אוקיי? ושוב, אני לוקחת פה מ-98 ל-2014, אפשר לראות כאן משהו שלא ראינו לא באוסם ולא בצ'קפוינט, לא באוסם ולא בטבע. אתם זוכרים שדיברנו על תנודתיות? בהייטק יש תנודות, אוקיי? ההייטק זה לא, בדרך כלל, זה לא מגמות יפות, זה נמשך, זה בדרך כלל עולה ויורד יותר מתחומים אחרים, בטח יותר מאוסם וגם יותר מטבע. תסתכלו באיזה מהירות הם הגדילו את המחירות ואת הרווח שלהם בשלוש השנים הראשונות, מ-98 ל-2001. דרך אגב, אוסם, כאן היה לה 80, אוקיי? והיא הגיעה ל-300 ומשהו רק ב-2014. להזכירכם, היא התחילה פה מ-80 והיא הגיעה ל-390 פה, בסוף, אוקיי? תראו באיזה מהירות צ'קפוינט עשתה את זה. מ-70 ל-322, שלוש שנים, סגרנו עניין. זה עולה מאוד מהר, זה גם יכול לרדת מאוד מהר, אוקיי? גם במחירות וגם ברווח קצב מאוד מאוד מהיר בשלוש שנים הראשונות, ואז מגיע מה? 2001, מתפוצצת בועת ההייטק. צ'קפוינט עוד יחסית יצאה בזול, יש חברות הייטק שנמחקו, היא חטפה מכה של 20%, אוקיי? ירדה ב-20%, שזה מכה גדולה, אבל יצאה יחסית בזול. יורד המחירות, יורד הרווח פחות או יותר ב-20%, וכמה מהר חוזרים חזרה לאותה נקודה. תוך שלוש שנים שוב חזרנו לאותה נקודה, זאת אומרת, זה מתרסק, אבל זה חוזר חזרה, אוקיי? 20% ירידה זה לא מעט. אוקיי? להחזיר את זה כל כך מהר, זה... שוב, לא כל החברות חזרו חזרה תוך שלוש שנים, זה לא קרה לכולם, אוקיי? אבל ב-2002 אפילו לא התחילה מנקודת המוצא. נכון, אבל חטפה 20%.
20% ירידה. זה הרבה, 20% זה הרבה. 20% זה הרבה בסדרי גודל כאלה. אוקיי? נכון. לא, גם במחירות וגם, ודאי, אבל עדיין, חטפה מכה לא פשוטה, שלא תקלו לו ראש ב-20% ירידה, זה הרבה. חוזרת לעצמה די מהר, ומשם יש איזושהי צמיחה בקצב, דרך אגב, לא קבוע, יש שנים שיותר, מ-575 ל-730, זה יותר מאשר פה, למשל, בשנים האחרונות. זאת אומרת, יש קצב גידול, הוא לא קבוע, הוא משתנה עם השנים. יש לכם פה קצת, הנה, אתם יכולים לראות מה הקצב. אז המחירות גדלו בממוצע כל שנה בשנים האחרונות ב-10.7%, והרווחים גדלו בממוצע כל שנה בשנים האחרונות ב-9.5%. עכשיו, דבר אחד שדילגתי אליו, אני עכשיו חוזרת אליו, וזו נקודה חשובה כשמנתחים את צ'ק פוינט. לצ'ק פוינט יש בעיה, אוקיי? היא בדיוק לא עושה את מה שטבע עושה. צ'ק פוינט יושבת על מה שנקרא הר מזומנים, אוקיי? וזה מצחיק, אני כל סמסטר שאני מעבירה את הקורס הזה, או כל שנה שאני מעבירה את הקורס הזה, אני מעדכנת את המספר והוא כל הזמן רק גדל, אוקיי? היא יושבת בסוף 2014 על הר מזומנים של 3.7 מיליארד דולר, אוקיי? בסוף 2016 היא ישבה על 3.6 מיליארד, ובסוף 2012 היא ישבה על 3.3 מיליארד. היא יושבת על הררי מזומן שרק גדלים משנה לשנה, אוקיי? כן, אבל בגלל זה גם הקצב צמיחה הוא לא מספיק מהיר. בשביל הייטק, מה שהראיתי לכם כאן, קצב צמיחה של 9% בשנה ברווחים או 10%, זה לא מתאים להייטק. אתה צריכה לצמוח... יש מי שמאיים עליהם. תראו, צ'ק פוינט עשתה משהו בלתי רגיל, היא הגיעה למעמד בלתי רגיל, אבל עכשיו לשמור על המעמד הזה, בא תחום שבו היא נמצאת, זה כמעט בלתי... לא ברור איך היא עושה את זה, ואיך היא תמשיך לעשות את זה. תכף תראו, אני בדיוק מתייחס לזה, אבל אתם חייבים להבין דבר אחד. מי שמנתח את צ'ק פוינט היום, זאת נקודת ביקורת שהיא חוטפת כל הזמן. כל שנה היא מוציאה דוחות, וכל שנה אותה נקודה עולה על הפרק. למה אתם יושבים על קרוב ל-4 מיליארד דולר? לא עושים איתם כלום. למה אתם לא עושים כלום? ושוב, תמיד זהו, תסתכלו מה טבע עושה. טבע עושה מיזוגים ורכישות, למה אתם לא עושים מיזוגים ורכישות? למה אתם לא מוצאים שיתופי פעולה? מישהו להתמזג איתו או להשקיע? למה אתם לא עושים? היא עשתה פה איזה שתי השקעות יחסית קטנות ב-2004-2008. מאז לא קורה כלום, ודרך אגב, שאלו את גיל שווד למה זה לא קורה. גיל שווד, אתם יודעים, הוא המקים, הוא המנכ״ל, הוא יושב ראש דירקטוריון, כבר לא, אבל לא משנה, בעל מניות עיקרי. הוא אומר, לא מצאנו חברות במחיר זול. מה זה לא מצאנו חברות במחיר זול? התשובה הזאת, לא יודעת מה אתם חושבים, עליי היא לא ממש מקובלת. אין דבר כזה, לא מצאנו חברות במחיר מספיק זול. לשבת על 3.7%, חבר'ה, כתבתי לכם את זה כאן. הנה, כתוב כאן. כל יום שעובר, כשאתה יושב על 3.7 מיליארד דולר, כל יום שעובר, אתה מפסיד תשואות מטורפות, אוקיי? מה אתה מקבל על 3.7%? על 3.7 מיליארד, מה אתה מקבל על זה? 2-3% ריבית? יופי. אם היית משקיע את זה בצורה נכונה, במשהו אחר, התשואה הייתה יכולה להיות הרבה הרבה יותר גדולה. כן, הם עושים עכשיו רכישות עצמיות, כן, בהחלט, הם עושים. זה אחד הדברים שהיום עומדים על הפרק. מי שמנתח את צ'ק פוינט, כשמנתחים את צ'ק פוינט, כמו שעשיתי באוסם ועשיתי בטבע, שתי נקודות מרכזיות להתייחס אליהן. בצ'ק פוינט, אחד, זה ההר מזומנים הזה, שהם יושבים עליו, והוא רק הולך וגדל כל הזמן, ולא עושים כלום עם הכסף, וחבל, כל יום שעובר ואתה מקבל 2% ריבית או 3% ריבית, זה בזבוז. אתה יכול להשקיע את זה במשהו, והתשואה יכולה להיות פי כמה יותר גדולה. זה יכול ליפול גם. אבל זאת חברה, חבר'ה, סיכונים, זה א' ב', זה חלק מהעניין. לקחת סיכונים. לשבת על כל כך הרבה כסף בלי לעשות כלום, זה לא מועיל לשום דבר. ודבר שני, צ'ק פוינט שהגיע להיות אחת מהחברות המובילות בתחום, איך חברה כזאת בתחום הספציפי הזה הכל כך תחרותי, אמרתי לכם שמאות מתחרים, נכון, אבל עדיין התחרות היא בלתי נסבלת, אם תקרא את הדוחות שלהם ותקרא מה שהם רושמים בעצמם, התחרות היא כמעט בלתי נסבלת, והם צריכים איכשהו עם התחרות הזאת להתמודד, ואיכשהו לשמור על המעמד שהם השיגו, איכשהו להישאר שם ולשמור עליו עם כל התחרות. ושוב, זה לא תחרות שאוסם מתמודדת איתה, וזה גם לא התחרות שטבע מתמודדת איתה, זה תחרות מסוג אחר. הרבה יותר רצינית ומסיבית, הרבה יותר. גם השוק שם מתרחב, זה לא אם תגידי אוסם. בסדר, אבל שוק מתרחב כשמתחרים נושפים בעורפך, זה משהו שאתה צריך לתחת... זה בסדר גמור שהשוק יש לו פוטנציאל יותר גדול, אבל יש גם מתחרים שעשויים לקחת ממך את הבחורה. בסדר?
אנחנו נמשיך בשבוע הבא. המדיה.